טוב, אז אנחנו מתחילים את הישיבה. אנחנו עושים, למרות שהיה לאורך כל הבוקר וגם הימים האחרונים, שאלות התלבטויות, כן זום, לא זום, עם פסקי דין כאלה ואחרים. נכון להיום הגענו למסקנה שנכון לעשות את זה בזום. אם תהיה התפתחויות אחרות נעשה את זה, אנחנו גם כמובן נשמח לראות את כולם, אבל כרגע זה פחות מתאפשר לפי מיטב הבנתנו. ואני רוצה לפני הדוח לומר איזושהי מילה ככה כללית על הקורונה, שזה אירוע שמלווה אותנו בעצם כבר חודש החמישי, אירוע שהוא משמעותי מאוד ומשפיע על החיים של כולנו בכל הרמות, גם ברמה האישית, גם ברמה המשפחתית, גם בעבודה, כל אחד בתפקיד שלו. זה אירוע שכנראה ימשיך להיות איתנו עוד חודשים רבים ואולי יותר, וזה אירוע ומציאות שבאמת משנה לרוב האנשים את החיים שלהם בצורה משמעותית. ואני חושב שזו תקופה שמתבקשת מכולנו לנסות ולהיות ככל האפשר אנשים ואנושיים, גם ברמה של הרגישות למה שקורה סביבנו. אני מניח שרובכם הגדול מכיר אנשים, מכיר משפחות, שמצבם השתנה מאוד בחודשים האחרונים, ואנחנו בהחלט ערים לזה שיש משפחות שהרבה הרבה יותר קשה להם, וכאלה שקשה להם מאוד בתקופה הזאת, ויהיו עוד ועוד משפחות שיהיה להם קשה, גם בבית הכלכלי, לפעמים גם בבית המשפחתי, בבין אישי, ועוד ועוד דברים. והרגישות היא מאוד מאוד חשובה פה, הרגישות להסתכל שמאלה וימינה, ולנסות לזהות סימנים מסביבכם, למי שיותר קשה לו, קשה לה, או משפחות יותר קשה להם, ולנסות גם לעזור, או לפנות למי שאחראי כל אחד במקום שלו, לנסות ולראות מה כן אפשר לעשות. אבל צריך להבין שזה אירוע שאיתנו, ימשיך להיות איתנו, ולצערי הרב, המשמעויות שלו תתעצמנה בחודשים הקרובים, ולא להפך, ולכן חשובה מאוד, ככל האפשר, הרגישות של כולנו, ואני לא מדבר במילים גבוהות של החשיבות והחוסן של הקהילה, דיברנו על זה מספיק, אני מדבר כרגע על הרגישות האנושית, אבל גם אחד על השני, מאוד קל תמיד, אבל גם בתקופה כזאת, ככה, איך נגיד את זה, להוציא עצבים אחד על השני, ולכעוס, ולפעמים זה גם בצדק, אבל אני חושב שאחד הדברים שבאמת אנחנו צריכים לבקש אחת מהשנייה בתקופה הזאת, זה רגע לנשום, ובאמת לנסות להיות פשוט יותר טובים אחד על השני, אל השני, כי זו תקופה מורכבת, זו תקופה קשה, ובסופו של דבר אנחנו נהיה במקום אחר, נחזור לאיזשהו סוג של שגרה, גם אם לא שגרה שהייתה, אבל הדרך שבה נתנהל לאורך החודשים האלה, המערכות יחסים שנבנה אחד עם השני, או שלא נבנה אחד עם השני, ישפיעו מאוד גם על קדימה. אז אני מאוד מאוד מבקש מכולנו, גם באמת לנסות ולהיות רגישים ככל האפשר, גם אנושיים ככל האפשר. וברמה הכללית אני כן רוצה לומר עוד משהו שלי הוא מאוד מאוד חשוב, כי כמעט כל מי שיושב פה, הוא במקום כזה ואחר של הובלה, של ניהול, של הנהגה, גם כחבר מליאה, אבל גם בחיים האישיים שלו. ואנחנו נמצאים כרגע בתוך ים סוער. ובתוך ים סוער, לא מספיק להתאמץ להגיע לחוף, כי אפשר להגיע לחוף ולהתנפץ על הסלעים שלא ראית אותם קודם. אלא צריך לנסות, גם מתוך הים הסוער הזה, לחפש את המקום הנכון בחוף, לנחות עליו. ומה שאני מתכוון במשל הזה, שאנחנו נדרשים כל אחד ואחד בתחומו, אבל להסתכל קדימה. חודשיים, שלושה וארבעה קדימה, לא רק עליהם ומחר, לא רק לנסות איך צולחים את היום הזה ואת השבוע הזה, שזה בהחלט, בחלק מהאנשים משימה כמעט קיומית, אבל אתה גם מסתכל קדימה, ונסות לחשוב, ואפשר לנסות ולהבין קצת לאן זה הולך, ואיפה תהיינה השפעות, ותנסו להסתכל קדימה, על ספטמבר, אוקטובר, על ראש השנה, על תחילת שנת הלימודים, על האוניברסיטאות, ועל עוד הרבה מאוד דברים, שלפי דעתי לא יהיו כמו שהתרגלנו אליהם, וצריך לחשוב על זה. אז אני באמת מבקש, ואנחנו גם עושים את זה פה אצלנו, אבל אני מאוד מבקש, תנסו ככל האפשר, לא רק להסתכל על מחר ועל מחרתיים, אלא גם על שבועיים וחודש וחודשיים קדימה, כי אני חושב שדי ברור, הכיוון שהולכים אליו, שוב, אני לא מדבר על החלק הבריאותי, שזה יכול שמאלה וימינה, אבל ההשפעות והאדוות של האירוע הזה הוא הרבה יותר גדול, הרבה יותר משמעותי, ואנחנו יכולים להשפיע על זה, גם במחשבה וגם בהתנהגות שלנו. אז זהו, היה חשוב מאוד מאוד לומר את זה. שלושה דברים בדיווח, אחד זה נושא תלי השבחה, אפשר רגע לשים את המכתב. שוב, אני מניח שרובכם מכיר את זה, אבל אני אומר בשתי מילים, לפני כשלושה שבועות כבר, אני חושב,
אחרי כמעט 3 שנים, ועדת הערר, זה פורום משפטי, אבל לא בית משפט, קיים את הדיון על הנושא של העררים שהוגשו בגליל העליון לתלי השבחה, ובסופו של יום, בסופה של ישיבה או ישיבות, הוא הוציא פסק דין שהוא קיים, מי שרוצה יכול לקרוא אותו. אני לא אבוא על הפסק דין כמובן כרגע, אבל גם נשאלתי וגם חושב שזה נכון, אז אני רוצה לומר את עיקרי הדברים, ושוב, אני לא מצא להיכנס לזה כרגע, אבל בהחלט אתם מוזמנים, אתם או מי שעוסק לדבר איתי אחרי הישיבה, ואני כן רוצה לומר את הדברים העיקריים שכן נגזרים מתוך הפסק דין, כפי שאנחנו מבינים אותו. ושוב, אני אומר, יש לכל אחד, לכל, רוב הקיבוצים יש עורכי דין שטיפלו בזה, אפשר גם לדבר איתם ולראות שמה שאני אומר הוא בערך נכון, אבל אני חושב שהוא נכון. אז קודם כל וחשוב לציין שבסוף של הפסק דין, בסעיף המשמעותי, נכתב סוף דבר, טענות העוררים בביטול שומות השבחה שהוציאה הוועדה המקומית נדחות, למעט לעניין תחולת הפטור הקבוע לתוספת השישית לחוק, שאני תכף אדבר על זה. המשמעות העיקריות הן שיש חבות בהיטל השבחה על אירוע שיוך הדירות. החבות היא על הקיבוץ, אם אפשר רק טיפה לגלגל את זה. יש אפשרות, וזה אותו סעיף קטן שהיה למעלה בהדגשה, 19ג', למרות האמור, כשיש היטל השבחה, במקרים מסוימים, במקרה של שיוך דירה שגודלו אינו עולה על 140 מטר, או גם בבנייה של דירה שהיא מעל 140 מטר, עומדת הזכות לקיבוץ לקבל פטור שהוא עד 140 מטר. שוב, יש לזה הרבה מאוד סייגים ודיוקים, אני לא אכנס לזה כרגע, אבל באופן עקרוני אפשר לבקש פטור ל-140 מטר הראשונים, לפעמים זה כבר יותר מכל הדירה, אז אפשר לבקש את זה. לגבי מועדי התשלום, זה גם כן דבר שהוא חשוב להבין, כי יש לזה משמעות כספית, אז אני אומר, יש פה את הפירוט של התשלום בגדול, מה שנאמר שהמועד הקובע לתל ההשבחה הוא בעצם ביום שנעשתה העסקה עם רמי, שזה לפני הרבה שנים ברוב הקיבוצים, ביום שנחתם ההסכם עם רמי, זה היום הקובע לנושא של היטל השבחה. מי שמשלם אותו או שילם אותו באירוע הראשון, אז אין בעיה. מי שלא, אז הוא יכול לשלם את זה כשנכנס את התוכנית המשביחה לפועל, ואז זה יתווסף לתשלום הזה הפרשי הצמדה, שנכון לשנים האחרונות זה לא מאוד מאוד משמעותי. אבל אם לא שולם היטל השבחה, במועד בו היה צריך לשלמו כאמור, בסעיף 5, אז גם יתווסף לזה הפרשי הצמדה וריבית, שזה בהחלט יכול להיות תוספת משמעותית. אז שורה תחתונה, אני אומר שוב, יש היטל השבחה, יש אפשרות לבקש את הפטור עד 140 מטר, ואני שוב מציע לבדוק כל אחד אצלו מה אפשר יותר לדייק את זה, וגם איתי אפשר יותר מאוחר לשאול, לדבר, ומה שאני יודע, אני אומר. שוב, בלי להתייחס לנושא עצמו, אם יש איזה שאלות, אבל שוב, מאוד מאוד בקיצור, כי אני לא רוצה לעשות בזה נושא, אז אם מישהו רוצה רגע לשאול, להגיד משהו, אני לא רואה את האנשים, אז תשיג רגע את השאר. טוב, אז אני אומר שוב, אני מזמין, יובל, אתה רוצה להגיד משהו? טוב, אז אני שוב, מי שירצה, מה? בסדר, אפשר לעשות סימן. אז מי שירצה יוכל לדבר ולשאול. לכתוב בצ'אט. אפשר גם לכתוב בצ'אט ואנחנו נראה את זה. שומעים? כן. מי שרוצה להגיד משהו, לשאול? אני רק רציתי לשאול, במבחינה כספית, האם יש קיבוצים שלא יודעים לעמוד בזה, והאם יש איזשהו הסדר שיציעו להם? ומבחינה תקציבית, מה זה מייצר, איזה הכנסה צפויה למועצה? אני לא יכול להגיד לך, מכיוון שאני אומר שוב, יש פה המון המון דקויות שאנחנו רחוקים להבין אותן, למי זה תופס, איך זה תופס, המועד של האירוע הוא משמעותי מאוד, ולכן אני לא יכול להגיד לך כרגע, אנחנו כרגע בודקים את זה עם הוועדה. יונתן פרידמן? אתם יכולים לשחרר את יונתן פרידמן, מישהו יכול לדבר? אתה משוחרר? עכשיו אני יכול לדבר. כן. קודם כל, אי אפשר לשאול אותנו אם אנחנו רוצים לדבר ולהשתיק אותנו.
אני לא אפתח את הדיון, אבל אני חושב שראוי שיהיה דיון, כי אפילו הפרט של ה-140 מטר שדיברת עליו, הוא כל כך לא נכון וכל כך לא מדויק, שאני חושב שזה דיווח שלא היה צריך בכלל לבצע אותו בצורה הזאת. למה אתה מתכוון מדויק? כי ההיטל השבחה חל על מימוש מלוא הזכויות. לא רלוונטי בכלל שהבית שלי הוא 67 מטר בקיבוץ חולטה, לשמחתי הוא כבר לא, אבל הבית שלי היה 67 מטר, וההיטל השבחה הוא על מימוש מלוא הזכויות, בלי קשר ובלי רלוונטיות בכלל, לאם ומתי אני עושה את זה. זה חל על הקיבוץ, לצורך העניין, היום עכשיו. זה דיון ארוך, אני חושב שההחלטה היא החלטה נוראית, מבחינת העתיד שלנו כמועצה אזורית, כמועצה קולטת, זו דעה אישית שלי, ואני לא אפתח אותה פה, אבל אם העלית ואמרת, אם רוצים להגיד משהו, גיורא, תשקיע זמן, ותעשה סעיף במליאה על הדבר הזה. זה אסון, ואסור לעבור עליו בצורה הזאת של דיווח קצר שלך, שגם הוא לא מדויק. הדיווח שלי מדויק, הדיווח שלי מדויק לגמרי, ואני לא רוצה להתייחס לצורת שאתה מתאר, אבל שוב, בשביל בדיוק התחלתי גם בישיבה היום, טיפה לנשום לפני שאומרים כן מדויק, לא מדויק, הדף שאני כתבתי והוא מופיע לך, אתה יכול להסתכל עליו מדויק מילה במילה, ואני לא רוצה להיכנס לזה כרגע, אני אומר שוב, מכיוון שנשאלתי, אני מוסר את המידע הזה, אני מסכים שיש פה עוד הרבה דברים שצריך להבין מתוך הפסק דין, שגם אנחנו לא מבינים וגם הוועדה לא מבינה, כי שוב, יש פה נושא של עיתוי, ומי היה חבר ומי לא היה חבר, אני לא רוצה להיכנס לזה כרגע, אבל התבקשתי למסור איזשהו דוח, אז מסרתי דוח, הדף שכתבתי הוא נכון מילה במילה, והוא שר את כל מי שצריך, אז תקרא אותו, ושוב, אני בהחלט חושב שזה נושא שתהיה על שולחננו, לכן אני מסרתי מה שמסרתי, זה הכל. אז אני מכבד את הדוח שלך, אני עומד מאחורי הדברים שאמרתי, ואני מבקש שיתקיים דיון רציני במליאה בעניין. כן, מירה. כן. יורה. כן. היו שני פסקי דין, גם במעונה וגם בגזר, שדיברו על הנושא הזה של תלי השבחה. איפה זה עומד מול הקביעה שלנו? אז אני שוב, לכן אני מציע לכם, מי שרוצה תקראו את זה, זה מופיע שם. כל הפסקי דין שמופיעים, הפסק דין הזה הוא האחרון שיצא, ולכן הוא כולל בתוכו התייחסות גם למעונה וגם לגזר וגם לאחרים. אני אומר שוב, זה אירוע בלבת, אני כן מסכים שהוא מורכב והוא לא פשוט, הוא גם שונה בין קיבוץ לקיבוץ, והוא גם שונה בתוך הקיבוץ. ולכן אני מציע לא להיכנס רגע לפרטים, אני שוב מוכן, אני לדבר, אבל אפשר גם לדבר עם העורך דין של הקיבוץ שלכם, אפשר לדבר עם הוועדה, באמת עם מי שרוצה, יש פה אירוע משמעותי, נתבקשתי לומר איזושהי אמירה אחרי הפסק דין, בגלל זה כתבתי את הדף הזה, אתם תקבלו אותו, מה שכתוב בדף הוא נבדק ומדויק, ובהחלט אנחנו כולנו נמשיך לעסוק בזה, כי יש לפסק דין הזה הרבה מאוד השלכות, על זה אני מסכים. אבל התבקשתי להגיד, אז אני אומר מה היה, זה הכל. כן, מירה. אני רציתי גם להעלות את אותו דבר, אני חושבת שיש פה הרבה מאוד פרטים, ומעבר לפרטים, השלם הוא באמת קשה, זה יעלה לדיון. הנושא הזה, זאת אומרת, יובא לדיון, לא בצורה הזאת, אלא באמת אני מצטרפת ליונתן. אני אומר שוב, אין מה לעשות דיון על הנושא הזה, יש להבין את המשמעויות ולראות מה אנחנו עושים עם המשמעויות שלו. כי הדיון היה בבית משפט, אבל אני אומר שוב פעם, בגלל זה ביקשתי... להבין את המשמעויות. אז בגלל זה ביקשתי, בגלל שגם יש שוני בין הקיבוצים, וגם בתוך הקיבוצים יש שוני בין בנייה כזאת ואחרת, לכן אני מציע, קודם כל, לראות ולהבין כל אחד לגבי הקיבוץ שלו, מה רלוונטי, מה לא רלוונטי, אבל אני אומר שוב, ואמרתי, נעסוק בזה, כי זה נושא משמעותי, גם תקציבי, גם ערכי, גם הרבה מאוד סיבות. נתבקש על ידי כמה חברי מליאה להגיד בתמצית מה כתוב, בלי פרשנות. אני מבינה, אני לא מבקשת לדון בזה עכשיו, גיורא. מה שסיימת הוא, שזה אירוע שלמרות השוני, ולמרות שהפרטים באמת יכולים להיות מאוד מגוונים, בסך הכל זה אירוע כללי ש... תחתיו כל הקיבוצים של המועצה נמצאים וימצאו, לדון במשמעויות שלו, להבין אותם. במשמעויות בהחלט כן לדון, ברגע שקצת נבין את הדברים יותר לעומקם, זה מה שאמרתי בדיוק. טוב, מרכז גלור, אני מניח שגם חלקם שמעו, אבל אני שמח שקיבלנו תרומה של 2.1 מיליון דולר להרחיב את מרכז גלור. בעצם הכוונה להוסיף עוד אולם שמיועד בעיקר לתיאטרון, אבל הוא ישמש גם דברים אחרים. זה בין מרכז קלור לבין מה שנקרא תפוח פייס. מי שהיה בסיום של קלור, אז איפה שנערך הסיום, זה המקום של האולם.
אנחנו מתכוונים להתחיל מהר ככל אפשר לבנות אותו. המימון שקיבלנו הוא מימון שאמור להספיק לכל הבנייה, כולל ציוד, ככה שהוא לא מאמיס על המועצה שום דבר, וגם הבנייה, מכיוון שהיא תוספת והיא בצד, להערכתנו היא גם לא תפריע לפעילות של מרכז גלור. בסדר? בנושא האחרון, שוב, גם פה אני ברשותכם, לא אכנס לפרטים, אבל אני כן, גם התבקשתי, וגם אני חושב שנכון, למסור עליו את המידע שאני כן יודע כרגע, וזה נושא ההחלטה של משרד הפנים, של מנכ"ל משרד הפנים, לתת לוועדת גבולות שכבר פועלת כשנה וחצי בצפון. המדינה חולקה לשישה, שבעה אזורים ולוועדות שונות, ויש ועדה שפעלה בצפון. כשיצאה לפעולה בקבלת המנדט שלה, היא קיבלה מנדט באזור שלנו, להתייחס בעיקר לטובא זנגריה, אחר כך זה קצת הורחב גם לשדה התעופה מחניים ולמחנות צבאיים, אבל בעיקר להתעסק לפי בקשה של טובא זנגריה בשטחים שהם ציבוריים במרחבים האלה, וזה מה שהם עסקו בשנה וחצי האחרונות, וכל הרשויות שנוגעות לדבר דיברו איתם וכולי וכולי. לפני כשלושה שבועות התקבלה החלטה וקיבלנו מכתב מאוד כללי שאומר שלפי בקשה, על פי בקשה של קריית שמונה, מודחי כהן, מודחי רחמים זה הגיבור מסבנה. מודחי כהן, מנכ"ל משרד הפנים, קיבל החלטה להרחיב את המנדט של אותה ועדה, גם לעסוק בחלוקת שטחים וחלוקת ארנונה, מה שלפני זה לא התעסקה, בין המועצה האזורית גליל עליון לעיריית קריית שמונה. בגדול מאוד, בכתב מינוי ובמפה שמופיעה שמה, שוב, בגדול, ואני בכוונה לא רוצה לקרוא את הפרטים יותר מדי, אבל בגדול מדובר על זה שאזור התעשייה הדרומי ועוד כ-600 דונם, שטחים חקלאיים ואזור המטש החדש, מדרום לאזור התעשייה בקיצור, כ-1,070 דונם, המועצה הארצית גליל עליון תעביר לקריית שמונה, קריית שמונה תעביר למועצה הארצית גליל עליון כ-260 דונם בחלק הצפוני, של אזור התעשייה הדרומי, ועל כל האזור הזה, שזה ביחד כ-1,300 דונם, התחלקו ההכנסות. זה מה שמופיע, שוב, בכתב מינוי, יש שם שלושה אזורים, אחד שעובר מגליל עליון לקריית שמונה, אחד שעובר מקריית שמונה לגליל עליון, והאזור השלישי, שזה הקבוצת איחוד של שני האזורים האלה, שמדובר בעצם שבכל בשני האזורים האלה, כאילו שהשטח התחלף, תהיה חלוקת הכנסות. בגדול, השטח ששוב, לפי כתב המינוי שמדובר בו כרגע, אני אומר, החלק שלנו זה חלק הדרומי של אזור התעשייה הדרומי ועוד שטח חקלאי מסוים מדרום, והשטח שקריית שמונה מעבירה לגליל עליון יהיה האזור שהוא האזור הצפוני של אזור התעשייה הדרומי. מאחר וזה הכתב המינוי, ובעצם יוצאים עכשיו לסוג של הליך משפטי, ועד גבולות זה סוג של הליך משפטי, אני חושב שמטבע הדברים כדאי לדבר על זה גם בתקשורת וגם בינינו כמה שפחות, ולעסוק בנושא הזה עצמו. שוב, בצורה כזאת שתאפשר פיתוח של האזור, אבל שהמועצה לא תיפגע. שוב, אם מישהו רוצה לשאול או להעיר לגבי זה משהו, כן, יובל סלע ויונתן מרים עם יד. יובל? יובל במיוט, תפתחו אותו. יונתן? יונתן? אני אתחיל, ואז תפתחו את יובל, כי הוא עדיין במיוט אצלכם. ממה שאני יודע, קיים הסכם ג'נטלמנים, נקרא לזה, שאנחנו נותנים חלק מהארנונה של הביג, בתמורה לזה שבעבר הבקשה לחקר גבולות ירדה. אז אחד, האם אכן קיים הסכם ג'נטלמני כזה, והאם לא העץ, להפסיק את, את זה שתושבי גליל עליון משלמים ארנונה לקריית שמונה, לאור זה שהם הפרו את ההסכם הג'נטלמני, אם יש כזה הסכם. התשובה, זה ההסכם שישנו לא ג'נטלמני, הוא הסכם שישנו והוא שריר וקיים, בתנאים כאלה ואחרים, והוא כרגע ממשיך להתקיים, שאנחנו מעבירים כמיליון שקל בניקוי הוצאות לקריית שמונה, מתוך שניים ומשהו של אזור תעשייה הדרומי. לגבי החלק השני של השאלה, אני מבקש לא להתייחס. בסדר? יורה. רגע, יונתן, בסדר? נעלה את זה לבקשה לדיון במליאה.
אני אומר שוב, אני מציע רגע אחד טיפה לנשום, זה אירוע שיכול להיות, יכול להיות, שאם ידברו עליו והתפרסמו פרוטוקולים של שיחות במליאה וכל זה, זה יכול בסוף להזיק. לכן אני מציע טיפה להיות יותר זהירים. כן, יובל. השאלה שלי, אם קירת שמונה מקבלת את כל מבוקשה בקיזוז המיליון שקל שאנחנו מעבירים כבר כמה שנים, מה המשמעות? אני מדבר עכשיו היפותזה. מה המשמעות הכספית לגליל עליון אם קירת שמונה מקבלת את כל מבוקשה בקיזוז מיליון שקל שמעבירים לה גם ככה? אנחנו עוד לא יודעים, אנחנו כרגע עושים את החישוב הזה, כי הוא קצת יותר מורכב מה שנראה, אבל שוב, אני באמת מבקש מכם בזהירות ובעדינות, למשל לדבר איתי בעל פה ובטלפון, תזכרו שישיבות המליאה מצולמות, מוקלטות, יש כרגע 43 אנשים שמשתתפים בישיבה הזאת, לא כולל מי שיושב כאן בחדר, ואני אומר לכם שוב פעם, בהליך כזה אני חושב שצריך מינימום לדבר ולכתוב, אלא לעסוק באופן ענייני עם הצוות המקצועי, וגם התשובה לשאלה שלך יובל, אני חושב ש... אני לא מציע כרגע שוב, לא בפורום הזה, בטח שלא להתייחס לזה, אני אומר שוב, תנסו רגע לחשוב על כל האירוע הזה ותבינו לבד, שככל שנדבר על זה בפומבי פחות, ככה יש סיכוי יותר טוב שנגיע לתוצאה טובה בסוף, ולכן אני לא מציע לעסוק בזה לא כרגע ככה, וגם לא במליאה בשלב הזה. אוקיי, שוב, כל דרשה שתהיה, אני מלא אותה. כן, עוד שאלות? טוב, אז תודה. תורה כתבה... סליחה, תורה? תורה כתבה שזו החלטה פוליטית יותר ממשפטית. בסדר. טוב, אני באמת, אני מתאפק, לא לדבר עם זה יותר, אבל באמת אני לא, אני חושב שזה לא יעזור. אני כן רוצה לברך את נני מרום, נני מרום ממעיין ברוך, ומורן סולימני, בתוקף תפקידה בקיבוץ, לא יכולה להמשיך להיות במליאה, אז נני, שהוא תושב השכונה חדשה, גדולה, אני בכוונה לא אומר הרחבה, כי אני לא חושב שזה מילה נכון, במעיין ברוך, באופן פרטי הוא עוסק בתיירות, אבל אם הוא רוצה וכשהוא ירצה הוא יספר לעצמו, אז נני ברוך הבא. טוב, אנחנו ניכנס לעניינים. פרוטוקול, מה? שאלה של אופיר. מה? בסדר, אי אפשר לקטוע אותו. רגע, שנייה, מה? למי שייך את האדמה? כן. בית ספר עמק החולה ובית ספר הגומן בשטח של המועצה. אז שם כבר השטח עבר, עובר, עבר, בתהליכים, אז זה שטח של המועצה. בסדר, אופיר? אישור פרוטוקול ישיבה קודמת, אם מישהו רוצה לשאול, להעיר, אפשר או לכתוב, או לנסות להרים אצבע, אם אנחנו יכולים לנסה לזבזב ולראות את כולם, כי זה שני מסכים. כן, זוהר ליפקין, רוצה להעיר, תוציא אותה מהשמיות. כן, זוהר. לא, לא רוצה. רגע, רגע. רגע. לא רוצה. לא רוצה. אוקיי, סליחה. אז אוקיי, אז אני מבקש בצ'אט, מי שמוכן לאשר את הפרוטוקול של המליאה, מי שבא, שירים את ידו. אופרת תספרי גם פה. לא, אתם בצ'אט, רק אני פה בזום מרים יד, אתם תעשו בצ'אט, בבקשה. אופרת, רק אני. מה? נימוד רוצה לדבר. מי? נימוד, אתה רוצה להגיד משהו? תסמן עם האצבע אם אתה רוצה להגיד משהו. לא. אז מי ש... אני אומר שוב, אני מצביע כי אתם רואים אותי, אתם צריכים בשביל ההקלטה, אחר כך בשביל התיעוד, להצביע בצ'אט. מה? לכתוב שם וקיבוץ. לכתוב שם, קיבוץ, וכרגע רק מי שבעד. לכתוב, אתם מה, לכתוב בעד, נגד או נמנע. נימוד פרידמן, חולטה, בעד, נגד, נמנע. ככה כל אחד, את השם, את הקיבוץ, ובעד, נגד, נמנע, אישור הפרוטוקול של ישיבה קודמת. כולם עושים, בסדר, אחרי זה יכול בסדר, אין לחץ, אנחנו בסדר. כולם עכשיו מחוץ, מה קורה, אפרה? הוא סידר שאתם יכולים להוציא את עצמכם מהמיוט מתי שאתם רוצים. תנסה רגע, יונתן. תנסה. בבקשה. שחררנו את כולכם מהמיוט וכל אחד יכול להכניס ולהוציא את עצמו. אופרה, אפשר להמשיך? בינתיים יש 13 מהשלושה.
בואו, אנשים טובים, אני מבקש, יש למטה כזה סימן של צ'אט, תכנסו לצ'אט, תכתבו שם, קיבוץ ובד, נגד או נמנע, כי אנחנו לא יכולים להמשיך אחרי את הישיבה. עובד, לא שחררתם? עובד, איפה אתה? עובד, אתה משחרר את המיוט, אנחנו אפשרנו לך לשחרר את עצמך. כל אחד משחרר, סגרנו את כולם וכל אחד משחרר את עצמו. לא משחרר אתכם, שי? שחרר אותם. הם אומרים שלא? זה משחרר סלקטיבי, פעם כן, פעם לא. משחרר את כולם אתה, לא יכול לשחרר את כולם וזהו? שחרר, כולם משחררו. לא, שחרר אותם, נעבור לך בפסקים. מישהו מצפצק לנו. אופרה, אני יכול להמשיך? מה המצב שם? מה? רגע, כולם הצביעו? לא, כולם הצביעו. חברים, בואו, קחו לכם בבקשה עוד דקה, מי שלא הצביע. עכשיו, מי שיש לו בעיה להצביע, שיעשה לנו סימן, אנחנו נכתוב אותו כך, אבל... מה? טוב, אז אנחנו ממשיכים. אז דוחות כספיים, אנחנו, גם על פי בקשה שלכם, בעומס גדול, עשינו משהו אחר ושונה, ואת הדוחות הכספיים שלא חייבים לאשר, אלא רק להראות לכם, אז שלחנו, מדובר על דוחות כספיים של שלוש החברות העירוניות ושתי העמותות, עמותת הספורט ועמותת כלור, חינוך, עמותת ותיקי הגליל, עמותה פרטית, והדוחות הועברו מבעוד מועד, דיון חברי המליאה, נאמר שהמליאה תקיים דיון הדוחות ככל שיידרש. לא התקבלו בקשות לדיון, לכן ברשותכם, אם אין איזה משהו, מישהו אחר רוצה להגיד משהו אחר, לכן יירשם בפרוטוקול שהדוחות יוצגו לאישור בפני חברי המליאה. שהדוחות יוצגו בפני חברי המליאה. בסדר? יש איזה הערה? בצ'אט, מי שכותב שהוא בצ'אט, תסתכלו. אוקיי. עובד אומר שעדיין סגור. עובד אומר שעדיין סגור. בואו, אושי יטפל בזה, לא צריך לעשות בזה כולם ביחד. טוב, הסעיף הבא, יציג אלון מררי, אתה איתנו? סליחה, אני יכול להגיד מילה? בטח. יופי, מצוין. רציתי להגיד את זה קודם. מערכות מידע גליל עליון, לא יודע מי כותב את הדבר הזה. אילן, כשאתה רוצה לאשר דברים, אל תכתוב לי את זה בפרטי, תכתוב את זה לכולם. זה מה שרציתי להגיד קודם, אבל לא יכולתי, כי אני כבר 5 דקות נאבק. אז ההערה שבאמת היא חשובה, יכול להיות שאתם כותבים בצ'אט תשובה, אתם לא כותבים את זה לאול, אלא כותבים את זה לשם שבמקרה הופיע לכם. אז מי שכותב צ'אט, חבר'ה, מי שכותב צ'אט עם אישור גם בסעיפים הבאים, תראו שבתיבה של הצ'אט כתוב to all, לכולם. זו הערה חשובה. טוב, אז אנחנו עכשיו מינוי רואי חשבון, של ברית פיקוח, כבעת הביקורת והגוף המבקר של עמותת התרבות וקהילה, יענו עמותת כלור. רק האישור הזה, אלון, אז בוא תסביר את זה. המצלמה שם, אתה מדבר או תסביר לה? לא עוברים לדוחות, רק האישור המבקר. רוצים למנות גוף מבקר במקום ועדת ביקורת, וההצעה הייתה למנות את משרד ברית פיקוח, כן, מבקר פנים, במקום פעילות של ועדת ביקורת. תסביר רגע, מה החלופות שנייה, אם אפשר? יש בעמותה גוף, יש בעצם ועד שמנהל את העמותה, ויש ועדת ביקורת שמבקרת את פעילות העמותה. לא תמיד ועדת ביקורת מצליחים למצוא אנשים או שלא רוצים, או שלפעמים אין להם את היכולת המקצועית, ולכן זה מין גוף כזה שהוא לא תמיד מצליחים לאייש אותו כהלכה. ההנחה היא שמשרד רואי חשבון שמתמחה בעמותות, ידע לעשות ביקורת על פי תוכנית ביקורת שיתנו לו, או שהוא יציע תוכנית ביקורת, וזה בעצם יהיה חלופה לוועדת הביקורת. וצריך לאשר באספה הכללית. וצריך לאשר את זה באספה הכללית. שזה המליאה. המליאה זה האספה הכללית של העמותות האלה, ונלקחו שתי הצעות מחיר, ונבדקו התוצרים, ואריק ליווה את התהליך יחד עם המנהלים, וההרצאה שלנו לקחת את ברית פיקוח כגוף מבקר. שוב, אני רוצה, במילים פשוטות, ההבדל בין העמותה העירונית, בין חברה הזאת לעמותה העירונית, שחברה העירונית, כמו שלוש החברות שיש לנו, יש שם דירקטוריון. הדירקטוריון יכול למנות ועדת ביקורת. בעמותה העירונית זה בעצם לא דירקטוריון, אלא הפורום שיושב בשתי עמותות ומנהל אותן, זה ועד מנהל.
ועדת ביקורת שלו צריכה להיות מחוץ לוועד עצמו, וזה מסבך, מסרבל וכו', וגם לא תמיד מקצועי. ולכן הבאנו הצעה שבשתי עמותות, שתי עמותות העירוניות, ספורט וקלור, נעשה שיטה אחרת, וכמו שנאמר, נתנו הצעות וברית פיקוח, נדמה לי, אם אני זוכר נכון, 6,000 שקל לשנה, נכון? סדר גודל דורית, מה שהיה בהצעות? נדמה לי שההצעה היא 6,000 שקל בשנה לכל עמותה, אנחנו חושבים שזה נכון, זה חשוב, וזה מה שאנחנו מבקשים לאשר. בסדר, שאלות, הערות? אם אני זוכרת נכון, זה 6,000 לקלור ו-8,000 לספורט, והפעילות שם יותר גדולה. אוקיי, תודה. מי עוד היה חוץ מברית פיקוח? איזה משרד? מי עוד היה חוץ מברית פיקוח, מישהו זוכר? מישהו היה? המשרד של רפי ידיד. המשרד של רפי ידיד. מי, לכמה אני אשלח המכרז הזה? זה לא מכרז. זה מבחן הצעות, זה לא מכרז, זה מבחן הצעות. במבחן הצעות לכמה מקומות נשלח המבחן? זה מבחן הצעות עד 6,000, עד פחות מ-10,000, נשלח לשני מציעים, שניהם מהאזור, ברית פיקוח באזור ורפי באזור, וקיבלנו את ההצעות, שניהם באזור. חבל, יש עוד כמה טובים באזור, חבל. כן, עוד שאלות, הערות. אז מי שמוכן, שוב בצ'אט, תראו שאתם בקבוצה של הטואול, ותכתבו את השם, את הקיבוץ, בעד, נגד, נמנע. רגע, רגע. אני רוצה... אורי? הוא סגור במיקרופון. אורי, אתה סגור. תפתחו אותו. רגע, שנייה, חבר'ה, תשנייה. כן, אורי, שומעים אותך. לא שומעים. אורי, אתה נועל את עצמך. אנחנו לא מצליחים... הנה, נפתח, תודה. אוקיי. מה שאני רוצה להגיד, ביקורת של 6,000 שקל או 8,000 שקל היא לא ביקורת רצינית. סדר גודל של מחיר לשעת ביקורת זה... אורי, אתה משום מה נקטע. ביקורת, אורי... אתה לא יודע כמה שעות ביקורת אפשר לעשות. אורי, אתה משום מה נקטע, אתה לא שמע אותך ברור. אני אומר שביקורת של 6,000 שקל או 8,000 שקל היא לא ביקורת רצינית. סדר גודל של שעת ביקורת זה בין 200 ל-210 שקל לשעת ביקורת. אני לא יודע מה אפשר לעשות ב-6,000 שקל. איזה ביקורת אפשר לעשות ב-6,000 שקל? העבודות ביקורת אחרות שלנו מורכבות בדרך כלל גם אנשים שעושים את זה להתנדבות, גם בקיבוצים וגם בעמותות העירוניות. מה, זה יותר טוב? יש לא, פה שתי חברות רציניות שגיש הוצאה... פה אנחנו מדברים על מבקר פנים שהוא חיצוני. זה לא מבקר פנים, ממש לא. העבודות העירוניות לא צריכות מבקר פנים. זה ועד ביקורת, אתה רוצה רגע להסביר, ארי? אני אומר, אורי, לדעתי זה לא... אורי. בעמותות יש חובה למנות ועדת ביקורת, זה בהתנדבות מאנשים שהם מתנדבים לבצע את תפקידה. לצד זה קיימת חלופה שחוץ מרואי החשבון המבקר של העמותה, יש אפשרות למנות גוף שקוראים לו גוף מבקר. הגוף מבקר הזה הוא עושה עבודה עם אותן סמכויות של ועדת הביקורת. זה כתוב בחוק. מוכנים? הביקורת היא לא ביקורת כמו שעושה דוח של רואי חשבון. זה כמו שעושה ועדת ביקורת, אבל במקום ועדת הביקורת, עושה את זה גוף מבקר, חיצוני, בתשלום. זה העניין. היי. אריק, אני מכיר את זה, מכיר את התהליך, מכיר את הכל. מה שאני אומר, שב-6,000 שקל וב-8,000 שקל, אי אפשר לעשות ביקורת רצינית, זה הכל. בוא, אני... 210 שקלים או 200 שקל... לשעת עבודה, זה לא יוצא, זה עמוד של משהו. אני מקווה כל כך שאת אוהב, אם כן עשו את זה בצורה רצינית, אני רק אומר שוב, עד עכשיו לא היה שום דבר. אז קודם כל יש פה כבר שיפור משמעותי, וזה שתי החברות שגם רפי וגם הם, זה חברות רציניות. אני מקווה שהביקורת תהיה טובה ומועילה, אבל אם נראה שזה לא רציני, אז נמצא חלופות. בוא, אז אני מבקש להצביע, בעד נגד נמנע עם השם של הקיבוץ. הנה, תוכל לבנת לראות עם אורה וזה מוכנות? מוכנות? אוקיי. אני לא נותן את התקציב. טוב, אז אנחנו ממשיכים ברשותכם. נועה צריכה להיות פה בפנים. נועה פה, נועה איתי. הנה, נועה.
מי שרואה, לפני שנציג את הדוחות, כי מה שאנחנו רואים אותם, אז יש את אורה, תרים רגע יד. את אורה, אורה חורי, שהיא מזכירת, מסברית, מנהלת הוועדה, אני לא יודע איך קוראים לזה בדיוק, אבל היא אחראית על האחריות בוועדה. ולידה נועה בר תקווה, שהיא תגיד כמה מילים על עצמה. אמרתי במקומות אחרים, ואני אומר פה, מהמקום הכי טוב שאני יכול, שלא יתפרש איזשהו משהו אחרת, אני חושב שזה בהחלט תעודת כבוד לוועדה מקומית שמורכבת מבואות חרמון וגליל עליון, שבוחרים אישה דתייה מקריית שמונה להיות מהנדסת העבודה, מהנדסת הוועדה, חוץ מזה שמהמעט שהכרתי גם נועה היא חכמה, היא מקצועית, היא מאוד מאוד נעימה, אבל אני חושב שעצם הבחירה של נועה, אני אומר שוב, שהיא תושבת קריית שמונה, והיא, כמו שאתם רואים, היא דתייה, אני חושב שזה בהחלט מבחינתנו, ואני מאוד מאוד מרוצה שבחרנו בנועה. נועה, את רוצה לומר כמה מילים על עצמך? לא, נראה לי שאמרת. גם דוסית, גם קריית שמונה. וגם אישה. לא, לא סיפרתי שיש לך 7 ילדים למשל. נכון. אז נועה היא 7 ילדים. טוב, אז נועה, ברוכה הבאה ואורה ברוכה נמצאת. אלון, יציג את הדוח הרבעוני של הוועדה, ואחר כך בהחלט אם רוצים הערות, שאלות, אז אורה ונועה אתם מוזמנות, וגם האחרים מוזמנים. אלון, מה אתה צריך שישימו לך? הדוח הרבעוני, אני לא... תעלה רגע אחד את הקובץ, אני רוצה אולי להסביר את את העקרונות של ההתחשבנות הכספית בוועדה. ועדה... תראה בינתיים, תכין את זה. ועדה לתכנון זה בעצם גוף שמאשר תוכניות וגובה תקבולים עבור הרשויות שחברות בו. האגרות וההיטלים שייכות לרשויות, ומהם גוזרת הוועדה אחוז מסוים מתוך ההיטלים, 10%, ויש לה הכנסות עצמיות ששייכות לוועדה, שזה בדרך כלל כנסות, כפל כנסות, אגרות כאלה ואחרות לפתיחת תיקים. עכשיו, הוועדה היא תמיד מאוזנת. זאת אומרת, אין מצב שיש בה גירעון, כי בעצם את התקציב שלה מממנות הרשויות החברות עד האגורה האחרונה. יש חלוקה שמשרד הפנים קבע נוסחה לגביה, איך התחלקו רשויות בתקציב של הוועדה. ויש בנוסחה הזו 3 מרכיבים. אם אתה יכול רגע אחד לעלות למעלה, בדף הזה באקסל. יופי. אז אנחנו רואים שמספר התושבים הוא פרמטר, מספר ההיתרים הוא פרמטר, ויש גם איזשהו אחוז קבוע. תסתכלו בחלק הצהוב, אז 20% מתקציב הוועדה ממומן חצי-חצי בין מבואות ובין גליל עליון. ההיתרים, לפי פרופורציה שהיה בשנה קודמת, 29% לעומת 11%, ומספר התושבים די דומה לאחוז ההיתרים. בסופו של שקלול של 3 הפרמטרים, גליל עליון מממנת כ-69% מתקציב הוועדה, ומבואות החרמון מממנת כ-31%. זה אחוז שמשתנה משנה לשנה, לפי מספר תושבים, מספר היתרים וכך הלאה. אם רגע אחד נסתכל, אז אנחנו רואים... לא, אתה לא יכול להראות, אתה יכול להראות שם, תדבר. טוב. הכנסות הוועדה... אתה יכול להצביע עם אחת. הכנסות הוועדה... כאן, החלק ששייך לוועדה, מסתכם ב-286,000 שקלים. והוצאות הוועדה לרבעון הראשון מסתכמות ב-1,266,000 שקלים. יש סכום של 979,000 שקל, שבעצם מתחלק בין מבואות חרמון ובין גליל עליון, לפי הפרמטר שאני תיארתי. למטה אנחנו נראה בעצם את התוצאות של רבעון א' בשתי הרשויות. העמודה הימנית בגליל עליון, מן הסתם זה מה שמעניין אותנו כרגע. היטל ההשבחה שגבתה הוועדה בעבור גליל עליון, 984,000 שקלים. יש איזשהו סכום של שמאות שמחייבים את גליל עליון, 34,000 שקלים. אגרות הבנייה היו נמוכות ברבעון הראשון, סך הכל 195,000 שקלים, וכל ההכנסות ששייכות לגליל העליון הסתכמו ב-1,145,000 שקלים. עכשיו, רק משביל שמסבר את המספרים, אם הם
חריגים, אז הם כן, מספרים נמוכים. בשנת 2019, שבמקרה אני מחזיק את הדוח מולי, ההכנסות שהיו שייכות לגליל עליון הם כ6.8 מיליון. זאת אומרת שאנחנו רואים שרבעון א' לא היו יותר מדי הכנסות בעבור הגליל העליון, אבל אין פה נגזור מזה, כי יש רבעון אחד שיש בו הרבה תוכניות שמאושרות, ויש רבעון שני שפחות, אני מניח שגם לתקופת הקורונה יש איזושהי השפעה. ההוצאות ששייכות לגליל עליון, זאת אומרת, החלק היחסי שלה במכסות יסתכם ב674,000 שקלים, ובעצם ההפחתה של התקבולים ששייכים לגליל העליון בניקוי חלקה בתקציב מסתכם בסכום של 470,000 שקל שעובר מהוועדה אל המועצה. אם נסתכל על השכנים, אז אנחנו רואים שבמבואות חרמון המצב הוא עוד פחות טוב. בעצם התקבולים הסתכמו בסך הכל ב115,000 שקלים, החלק של מבואות בתקציב 305, ובעצם יש סכום שמבואות אמורה להעביר לוועדה ולא לקבל מהוועדה, שמסתכם בכ190,000 שקלים. אם יש לכם שאלות, אני אשמח לענות. יש שם, אני לא רואה, בצ'אט, אם יש שאלות? לא. אורה, את רוצה משהו להוסיף רגע? לא, אין לי. אני מסכימה עם אלון שההכנסות ברבעון הראשון היו קצת יותר נמוכות, אבל זה עדיין לא סוף שנה, אז אנחנו עוד לא יכולים לדעת אם יש פה מגמה של הפחתה בבנייה או לא. אין לי עוד משהו להוסיף. מה שאני כן יכול לומר, בהסתכלות אחורה, בשנים שאני מכיר לפחות, אז בסופו של דבר, בחשבון של המועצות, אז המועצה האזורית גליל עליון, לאורך כל השנים, גמרה בזכות, זאת אומרת, קיבלה כסף מהוועדה, מבואות חרמון עד לפני שנה היו ביתרה שלילית קטנה, לפני שנה הם היו פעם ראשונה ביתרה, לפני שנה הם היו ביתרה חיובית, לא יודע לאן זה ילך השנה, אבל שוב, נכון לשבע שנים אחורה שאני מכיר, אז בכל השנים המועצה האזורית גליל עליון בסופו של דבר הייתה בהתרדחות, זאת אומרת, קיבלה כסף מהבנייה ברחבי המועצה. שאלות, הערות? אורה... מי? יונתן, אתה רוצה לשאול? אורה או נועה, אתם רוצים משהו בכלל לספר על הוועדה, על העשייה, על מה שקורה עכשיו? אנחנו בתוך עשייה, אבל אין לי משהו מי... טוב. בתוך שגרת עשייה. טוב, אז תודה רבה שהצטרפתם אלינו, ובהצלחה בהמשך. תודה. גרשון עכשיו, הוא זום פה. גרשון, אתה בזה פה, דבר רגע שתבוא למסך הראשי. גרשון? כן. הנה. אז ערב טוב, תכף ניתן לגרשון להציג את הנושא של חוק הניקוז. אני אומר שכלקח גם מאירועים קודמים, אז הפעם הצגנו את זה גם למה שנקרא פורום הרכזי משקים יושבי ראש עסקיים, וגם למנהלי קהילה. תכף גרשון יפרט, אבל בשורה התחתונה, הרצון שלנו היה, במסגרת הבדיקה של הסל שירותים ושירותים שאנחנו חושבים שנכון, שינתנו לכלל תושבי המועצה, לא חושבים הקיבוץ, כן רוצה, לא רוצה, כן יכול, לא יכול, אז הבנו שהניקוז, בתוך היישובים, זה אחד מהדברים שפחות מטופלים. אני לא אומר את זה כביקורת, אני מציין את זה כעובדה. ובעצם אנחנו נדרשנו לעסוק בזה או כשהיה שבר או בדברים אחרים, אבל זה לא היה בצורה מסודרת. ולכן הכוונה שלנו היא פה בעצם לייצר שירות שמטרתו גם לעשות איזשהו סקר ובדיקה ולהביא את המצב לאיזשהו מצב בסיס שהוא סביר בכל הקיבוצים, ואחרי שמביא למצב בסיס סביר, שהאחריות על התחזוקה הטיפולים והתיקונים תהיה של כל חייגי לליליון. ברשותכם אני אתן לגרשון להציג את כל הדברים, ואחר כך בהמשך, כמובן, שאלות, התייחסויות, כי אנחנו את החוק העזר הזה צריכים כמובן בסוף לאשר או לא. אז גרשון, בבקשה. ערב טוב לכולם. חברת כל חייגי לליליון היא חברה שעוסקת בתשתיות זורמות מרגע שהקימו אותה. אנחנו בשנתה ה-18, אבל גם לפני זה, במסגרת אגף תפעול של המועצה, עסקתי בנושאים האלה. בדרך כלל אנחנו סייענו ליישובים לנסות להביא כסף מרשות ניקוז כנרת, משרד החקלאות, כל מיני גופים שיכלו ויכולנו להוציא מהם. והסיפור הזה של הצפה שהייתה לנו בשישה יישובים במקביל, בחורף האחרון,
ובדיקה שעשינו, בדיקה איכותית שעשינו, 20 יישובים, התברר לנו שהנושא של הניקוז הוא ילד חריג בכל היישובים, הוא לא מטופל כמו שצריך, אם זה מעברי מים, אם זה שוחות נגר, אם זה בנייה שעושים במקום שצריך לזרום המים. בנוסף לזה, התברר לנו שמשרד החקלאות ברשות ניקוז כנרת לא יהיו מסוגלים לעזור ולסייע לנו, כמו שהיה לנו בשנים האחרונות. נוצר לנו פער שבו היינו חייבים להיכנס ולעשות איזושהי עבודה ולבחון את היכולת שלנו לקחת אחריות. אנחנו מדברים על כך שבעצם אנחנו ברגע שמשרד שהמליאה תאשר, וברגע שמשרד הפנים יאשר את הנוסח ומשרד המשפטים יפרסם ברשומות, אנחנו נקבל את האחריות על נושא הניקוז ביישובים. האחריות שלנו תתחיל מבעיות, מתחזוקה שוטפת בכלל היישובים, ועד ל... יש לנו דרך אגב את הציוד לתחזוקה שוטפת. יש לנו ביובית ויש לנו משאבות, ואנחנו יודעים לטפל בכוח האדם הקיים לנו בנושאים האלה. מעבר לכך... מעבר לכך שאנחנו נדע גם במסגרת הפרויקט, גם לגייס אדם שתפקיד ליבת העשייה שלו יהיה נושא של ניקוז. ואז מה שקורה זה שאנחנו נטפל מההתחלה ועד הסוף בכל מה שקשור, גם בהקמה של פרויקטים חדשים של ניקוז, וגם בתחזוקת השוטף. כולל בדיקת תוכניות, כולל אישור תוכניות, משהו שהוא פחות, יש עליו את הדגש בימים אלה. עכשיו, עשינו את התחשיב הכלכלי לנושא הזה של חוק העזר, ואנחנו מדברים על לשנה, על שקל לדונם, ואנחנו מדברים על מטר מרובע בנוי, על כ-19 אגורות למטר מרובע לשנה. זאת אומרת שבית של 100 מטר ישלם 19 שקל לשנה, עבור אגרת ניקוז, והאחריות על הניקוז עוברת מהיישובים ומהאתרים אלינו למועצה ולחברת כל חגר על יליון כגוף ביצועי שלה. גרשון, תסגיד שתי מילים גם על נושא החקלאות, כי לא דיברת על זה, השטחים החקלאים. השטחים החקלאים, אמרנו שהם ישלמו שקל לדונם לשנה, עשינו, אנחנו כל שנה דואגים להעביר לחקלאים כ-150 אלף שקל עבור הכנת לחברה לחקלאות, שהיא הגוף המייצג, עבור הכנת תוכניות ניקוז ביישובי המועצה, ובעצם אנחנו לוקחים את האחריות להעביר לפחות את הסכום הזה, וגם להיות גוף מתאם עם משרד החקלאות ורשות ניקוז, שכל שנה ביחד, עד היום, בכמה שנים האחרונות, הוצאו כ-5 מיליון שקל, מהשילוב הזה של עזרה לחקלאים בתחום של ניקוז בשטחים החקלאים. החקלאים, זאת אומרת, מה שקורה בשטחים החקלאים, זה היה נכון עד היום, זאת אומרת, אותו שקל לדונם כבר משלמים הרבה מאוד שנים, זה לא חדש. מה שנוסף, אני אומר שוב, זה אותה אגורה פסיק 9 למטר לשנה בתוך שטח הקיבוץ, שזה מה שגרשון אמר, אם לוקחים דירה ממוצעת של 100 מטר, אז זה 19 שקל לשנה. לבתי מגורים, וגם הבתים הציבוריים, שוב, את אותם, אותו אגורה פסיק 9 למטר לשנה ישלמו, אבל בשונים מדברים אחרים, פה העלות היא רק לשטח הבנוי, זאת אומרת, לא לשטחים בקיבוץ, אלא רק למבנים שצריכים שישלמו, אז שוב, גם פה, גם המבנים בקיבוץ ישלמו לפי הבנייה, לפי אגורה פסיק נקודה 9 למטר בשנה. כן, חברים, שאלות, הערות. שאל אותי אופיר גרונר לגבי, זה נקרא, זה בעצם אגרת ניקוז כזה בשוטף, אבל בעצם זה נקרא היטל ניקוז בשפה המקצועית, המשפטית, אבל זה בעצם אגרת ניקוז, זה נקבע כל שנה מחדש. ולכן יש פה את הבלבול בין ההגדרות, אבל זה נקרא היטל עכשיו, כשאנחנו מדברים על חוק עזר, אנחנו לא מדברים על... זה חוק עזר כולל, לכולם. הוא לא וולונטרי. לא יודע, יש רעשים שם ברקע. הרבה אנשים, מה לעשות? אוקיי. אז אני, מה שאני רוצה להגיד זה שחוק העזר הזה הוא לא וולונטרי, הוא כולל את כולם, והוא כולל... שאלו אותי היום גם, קיבלתי שאילתה ביום שישי על הנושא של יישובי הפער בין יישובי ההר ליישובי העמק,
אז אני 24 שנים במגרש הזה מטפל, וטיפלנו המון ביישובי המועצה, כולל ביישובי ההר, ויש לנו הרבה מאוד יישובים שיש להם בעיות קשות של ניקוז גם בהר, וגם בהם טיפלנו ונטפל בעתיד. כן, חברים, שאלות, הערות. כן, צביקה מגדות. רגע, חכה, הוא נפתח אותך. צביקה, אתה במיוט? צביקה, אתה איתנו? אתה במיוט. רגע, אבל צביקה לא יכול משום מה. זה, יש לך חץ עליו, מתחת לגרשון, זה צביקה. אתה משחרר אותו? צביקה, תנסה לשחרר. עכשיו? כן, צביקה, שומעים. אוקיי, גרשון, אני חושב שבנושא החקלאות לא צריך לגבות שקל, אני חושב שזה צריך להיות פחות, כי רוב הנזקים שקורים בחקלאות הם נגרמים בגלל נתיבי ישראל שלא מנקים את המעברי מים לאורך הכבישים, רשות הניקוז שלא מטפלים בתעלות ובדחלים שהם צריכים לטפל, ולכן זה לא צריך ליפול על החקלאות. לחקלאות נופל יותר מדי דברים, כמו האגורים או דברים אחרים, והדברים האלה צריכים ליפול על גורמים אחרים. צביקה, רק אומר שוב, אני מדגיש שהשקל הזה לדונם הוא כבר קיים הרבה מאוד שנים, זה לא משהו חדש. אבל אפשר גם לצמצם אותו ולדרוש מנתיבי ישראל ומרשות הניקוז לטפל בדברים שלהם. שוב, א', אתה צודק שאפשר, יחד עם זה אני חושב שאם מדובר על כ-130 אלף דונם חקלאים שישנם, אנחנו מצליחים בעזרת ה-130 אלף דונם של החקלאים, שזה שקל לדונם, אנחנו צריכים להביא מעל מיליון, מיליון וחצי שקל לשפצות פעולות בתוך השטחים האלה. הכסף הזה, ה-130 אלף דונם, תכף אם אתה רוצה, אופר יכול להסביר, הוא בעיקר לתכנון, ואנחנו בדרך כלל את הכסף הזה מביא מקורות חיצוניים, ואני אומר שוב, אם נצטרך לשלם את הכל מההתחלה, זה יהיה לנו יותר, לא פחות. ה-130 אלף השקל לדונם הוא משמש בעיקר לתוכניות שהחקלאים עם אופר עושים, ואת הכסף לביצוע אנחנו בדרך כלל מצליחים להביא מבחוץ, ככה צריך להסתכל על זה. אוקיי, בסדר. בסדר, צביקה? בסדר גמור. עוד מישהו, חבר'ה? כן, אני. שלומי. שלומי, שלום לך, לא ראיתי אותך, מה שלומך? לדעתי אני מופיע בתור אופיר גרונר אצלכם. תוקן, החלפנו אותך ושמנו לאופיר את שלום. זה מה שאופיר ביקש, הוא קיבל, אבל החלפנו בחזרה. יש לי שתי שאלות, אחת, האם כל מי שקיבל לא זיכוי, אלא פטור אוטומטי, באגרות, יקבל גם בעניין הזה, למשל מוסדות דת. והשאלה השנייה היא, האם זה אומר שלא יהיו טברים בנושא ניקוז? מה הקשר? שנייה, חבר'ה, יכול להיות לענות? לענות ולרכז. כן, גרשון. תראה, יש במועצה אזורית הגליל העליון 5,400,000 מטר מרובע בנוי, וכל ה-5,400,000 מטר בנוי לקחנו אותם בחשבון, משזה הגענו ל-0.19 למטר לשנה. זה התחשיב שלנו. אני לא מכיר מוסדות דת שמכירים פטור, אין לנו פטור מאף אחד, אנחנו לא נותנים פטורים, וכולם אצלנו שווים ומשלמים אותו דבר. לשאלה השנייה, שלומי... לגבי טברים לניקוז, אז אמרנו שאנחנו נהיה כתובת, כמו שהיינו עד עכשיו, והצלחנו להביא הרבה מאוד כספים מרשות ניקוז, ממשרד החקלאות, אנחנו נמשיך להיות את אותה כתובת, רק מרוכזת יותר, לכל אותם עבודות חדשות, פרויקטים חדשים שצריך לעשות, ושלומי, אתה יודע שבעירון, מי כמוך יודע, יישוב הר, כמה ניקוז טיפלנו, ואני מעריך שכמה עוד נטפל. רק רגע, רק רגע. כשאמרתי מוסדות דעת, הכוונה שלי שיש מוסדות שמקבלים פטורים היום, שלא משלמים, ארנונה למשל. לא, זה לא אצלנו. זה לא קשור. לא אצלנו, אוקיי, לא, אין לזה שום קשר. תודה. וטברי נמשיך לגייס כמיטב יכולתנו. עוד שאלות, הערות? נדמה לי ששוחר הייתי פה... נני, אתה רוצה לשאול משהו? תשחרר אותו את נני, מן ברוך. גם אופיר גרונר רוצה. בסדר, תכתבו, נלט לט. נני, כן. רגע, נני, אתה עדיין בשקט? תנסה לשחרר את עצמך, נני.
כן, אני, מה שרצית להגיד זה ש... אתה רוצה להגיד עליי שלום, מי אתה אמרת בשתי מילים? לא, לא עכשיו, בפגישה הבאה, שתהיה לי זכות הצבעה. טוב. רציתי להגיד שמעיין ברוך מברכת על הצעת החוק הזאת, מכיוון שבמעיין ברוך נעשה איזשהו פיילוט, קיבלנו שירות מצוין מקולחי גליל, ולראיה השנה לא היה במעיין ברוך שום בעיה של ניקוז אחרי טיפול שעשו שנה קודם. אז תבורכו. תודה. אופיר גורנר, אתה יכול לשחרר את עצמך? ואחר כך שחר רדי מברם. שחר, אתה יכול בינתיים לשחרר את עצמך להיות מוכן. כן, אופיר, אנחנו איתך. אחד, אני חושב שזה זמן לא נכון לבצע את הדבר הזה. את החוק הזה, זה חוק שעכשיו לא הזמן להטיל את העוד עומס על הציבור. והנושא של הניקוזים היה צריך להיות מטופל במסגרת כל הפרויקטים שנעשו בכל מיני תחומים. וחוקי גליל עליון, או מי שמתעסק עם הניקוזים, צריך להיות מעורב בכל הפרויקטים שנעשים פה במועצה, על ידינו, בטברים או בדרכים אחרות, בשילוב עם הקיבוצים. ולא להטיל עוד מיסים על הציבור כרגע. זה לא זמן. אני יכול לענות? בטח, תענה. אופיר, אנחנו מעורבים עד כמה שאפשר בפרויקטים של ניקוזים, אבל יש הרבה מאוד עבודות בתוך היישובים שלא מערבים לא את המועצה ולא אותנו, ואנחנו בעצם מגיעים אחרי התוצאה, כשבאים וצועקים, אחרי שהזניחו ולא טיפלו, ולא חשבו על הנושא של פתרונות קצה, ולא טיפלו בדברים, ובאים אלינו בהיסטריה ובלחץ, ואנחנו כמובן משתדלים לעזור, כי אנחנו לא משאירים אף אחד בלי תשובה, אבל לא מערבים אותנו, משום שעד היום אין כתובת מסודרת לעניין הזה, וגם בקיבוצך אני מוכן לעשות איתך סיור ולהראות לך על עשרות מעברי מים שלא טופלו שנים, ואני מדבר על גונן, כדי להראות... משפט שהוא לא ברור, תגידו. שהנושאים האלה פשוט לא מטופלים כראוי אצלנו. ועשינו את המקסימום ממשרד הפנים כדי להגיע לתחשיב הזה, ואני אחרון שמזלזל בכל הגורה של אף אחד, וכולל ביישובים, אבל ללכת היום, ללכת למודל שהצלחנו להפני 19 אגורות למטר בנוי, זה בהחלט מהלך שהוא מהלך נכון וראוי, ואנחנו נכנסים מתחת האלונקה ואנחנו יודעים. בפירוש שבכמה שנים הקרובות נצטרך להביא קצת כסף מהבית כדי להסדיר את מערכות הניקוז, להביא אותם לרמה סבירה. זה חלק מההתחייבות שלנו וזה חלק מהמחויבות שלנו, כי אנחנו, הנושא הזה לא מטופל קרוב. כן, עוד שחר, אתה רוצה להעיר משהו? שחר על מיוט, תפתחו אותו, ואחר כך אני מבקש. יונתן, תדבר עד ששחר יפתח את עצמו, יונתן. אוקיי. לא, אני לא צריך לפתוח אותי, זה אתם נועלים כל פעם, אז זה בסדר. רציתי רק שעוד פעם להבהיר שבעצם מרגע שאתם מחליטים להפעיל את זה, אז זה לא וולנטרי, אלא זה... אנחנו משלמים, ואם יש בעיית ניקוז, אז אנחנו מבקשים לקולחי גליל עליון לבוא לטפל. אני אומר את זה כי להבדיל בתחומים האחרים שקולחי גליל עליון מטפלים, זה עדיין, נגיד אצלנו עדיין קולחי גליל עליון ואני מניח שגם בהרבה קיבוצים אחרים, עדיין לא נכנסו. אז... שאמרת, אז זאת המחויבות של כל גיל עליון, אני מקווה מאוד שיהיו מספיק טובים, שלא תקרא להם בבעיות, אלא אם כן יש איזה אירוע קיצוני מאוד. אבל אני מקווה מאוד שבשוטף נצליח, כמו שגרשון אמר, בשלוש, ארבע השנים הראשונות, ופה אני צריך להביא כסף מהבית, אני מקווה שנצליח להסדיר את המערכות, למרות שבברם דווקא המערכת היא מצוינת, אבל גם בקיבוצים האחרים... לא, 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 יש שם תקלות, גרשון, וואלה. אני אומר שוב, אנחנו יודעים שבשנים הראשונות צריך להשקיע יותר, אבל אני שוב, צריך להבין מאיפה זה בא. זה בא מתוך הרצון והכיוון שלנו, שהוא לא פשוט, אבל הוא אומר שאנחנו רוצים לייצר איזשהו סל שירותים בסיסי, סביר, יסודי לכלל תושבי המועצה, והתחושה שלנו, ואני חושב שרובכם מכירים בזה, שנושא הניקוז, שוב, לא בביקורת, הוא אחד הנושאים שפחות מטופלים, ואנחנו חושבים שאנחנו צריכים לעשות את זה בצורה יותר טובה, שוב, כי יש יתרון לגודל ויש ציוד, אבל בהחלט אנחנו מבינים שבשנים הראשונות, שלוש, חמש שנים הראשונות, אני צריך להשקיע יותר מאשר ההתקדים שנגבה בשביל לייצב את המערכת. אני מקווה שבהמשך אכן נעשה את זה, אבל כן, אפשר? כל מי שתקן. עוד שאלה. בעיית ניקוז או תקלה, מתקשר למוקד, וכל חגל עליון יבואו לסדר את זה. כן, עוד שאלה לגבי השירות, זאת אומרת, אם נגיד אנחנו מתכננים איזה משהו חדש, בין אם זה... שכונה או כביש או משהו, אנחנו יכולים לבקש את שירותי תכנון הניקוז מהקולחי.
התשובה היא שאנחנו נלווה בצורה מדויקת יותר את שירותי הניקוז כמו שמתכננים את הכבישים. בדרך כלל בשכונה חדשה, מי שמתכנן את הניקוז זה מתכנן כבישים. רק אחת הבעיות המרכזיות שמתכנן כביש, הוא גומר את הניקוז בנקודה מסוימת, ואחר כך הניקוז זה הופך להיות בעיה של הקיבוץ ושלנו. אז אנחנו נדאג שיהיה פתרון קצה לכל התכנונים האלה, כדי שאפשר יהיה לסיים. אתם יודעים כמה רצנו בשנים האחרונות בגלל שפתרונות לא היו גמורים כמו שצריך? בלי סוף. גם עכשיו, בחורף האחרון, שגיורא ואני בוססנו עד החזה בתוך יישוב, כשהייתה בעיה שפתרון הקצה לא היה מוכן כמו שצריך, והתוצאה היא שרצנו להציל תושבים מתוך הבתים שלהם. אנחנו חושבים שזה שירות שהוא מחויב המציאות, ואנחנו נכנסים ולוקחים את זה על עצמנו, שיהיה לנו בעניין הזה את האפשרות לעשות את זה. אריק, הערה. אני רואה לגבי הדברים שנאמרו על ידי אופיר לגלות רגישות בתקופת הקורונה, שזה בהחלט דברים נכונים, רציתי להעביר שגם החוק העזר הזה, כמו כל חוקי העזר האחרים, הם לא נכנסים לתוקפם אחרי שהמליאה מאשרת אותם. עוד יש להם עוד דרך חתחתים במשרד הפנים, ואחר כך במשרד המשפטים, ואחר כך בפרסום ברשומות. יכול מאוד להיות שהחיסון לקורונה יימצא לפני שהחוק העזר הזה ייכנס לתוקפו, למרות שאנחנו מקווים שייכנס לפניכם. כך שיש לנו בקנה, למשל, מי שזוכר את חוק העזר לפסולת עודפת, שכבר אישרנו אותו מזמן ועברנו את כל הזה, אנחנו מחכים ומתמידים ומנסים לקדם, זה פרוצדורה שמתמשכת על בזמן לא מבוטל. עוד הערות, שאלות? אז אני מבקש ברשותכם להצביע, כמו שאמרנו, שם, קיבוץ, בעד, נגד או נמנע. קחו לכם 5 דקות, אבל תנסו להצביע, כי אנחנו רוצים להתקדם. בינתיים נקרא לאסף. הייתה הערה שלא עניתם עליה. אני לא רוצה להעלות שאלה כי שחר שאל, אבל רואי מססה כתב והרב, ואני חושב שלפני שמצביעים כדאי להבין אם הבקשה שלו לגיטימית. מה הבקשה? לכן אני לא מצביע. שנייה, חוק עזר הוא לכלל האוכלוסייה, הוא לא לפי מקומות, הוא לא לפי... הוא לא וולונטרי. הוא לא וולונטרי. אז התשובה היא לא. התשובה היא שיונתן, התשובה היא, רואי ויונתן, התשובה היא שאי אפשר לעשות חוק עזר וולונטרי. אפשר לא להפעיל, אבל ברגע שמפעילים אז הוא לא וולונטרי. יש לנו למשל חוק עזר לשמירה, שאנחנו יכולים לקבוע תתן שמירה בה, אבל אנחנו לא עושים אותו. אבל once אתה מפעיל, אז הוא לא וולונטרי. בסדר, יונתן, זאת התשובה. הנה, אסף פה. טוב, חברים, אז אני מבקש להצביע בעד, נגד, נמנע, עם השם של הקיבוץ. למה אורי כוחלן מצביע נגד, מעניין אותי? אני רוצה להגיד, אפשר להעיר משהו? בטח. אני בעד החוק, אני גם בעד שזה יהיה כללי, אני רק חושבת שאם יש אי-שביעות רצון עד כדי כך שמעלים התנגדות לחוק עזר כזה, אז שווה קצת להקדיש איזו מחשבה או זמן או... לא הבנתי. כמעט לכל נושא שנעלה יכול להיות שהם יתנגדו. זה בטבעי, בשביל זאת הישיבות. לא, לא, אני אומרת משהו אחר. אם עלה פה שיש איזושהי אי-שביעות רצון מאוד גדולה במקום מסוים, איפה עליי? סאסה, זה היה בצ'אט. אה, לא ראיתי שמה? אני חושבת ששווה אחר כך, לא עכשיו. אחר כך, להקדיש מחשבה, שנייה, אני רק רוצה לגמור את המשפט, להקדיש מחשבה ל... איך נראה בזה? זה לא... כי אני, מהחוויה שלי, לנו יש פעילות רצון גדולה מהפעילות הזאת, ואני גם חושבת שבאופן עקרוני זה נכון, שהדברים האלה לא יהיו תלויים ביכולת של קיבוץ, אלא יהיו כלליים. ולא קיבוץ אני אתבע בבוץ, וקיבוץ אשר יעשה גשרים. עקרונית אני בעד. אני רק חושבת שאם יש דבר כזה, כדאי להקדיש לו זמן. לא במליאה, באיזשהו אופן אחר. בסדר, אפשר בהחלט לדבר גם עם ססה ועם רועי כנציג ססה, להביא בדיוק את האירוע הזה. אני אומר שוב, בסופו של דבר, בשונה מהרבה חוקים אחרים, המשמעות הכספית, הכל מכל בכל, היא כל כך נמוכה שאני חושב שוב, אני לא זלזל בזה בכלל, אבל בסדר, אפשר לבדוק את רואי נקודתית מה זה אומר. אני למשל לא מוטרד מהניקוז בססה, אפשר לעשות פתרונות, אבל אני אומר שוב, חוק איזה ככלל אפשר לא לעשות, אפשר לעשות ולהחליט שלא מפעילים, זה בסדר גמור, אי אפשר חוק עזר להפעיל לא וולונטרי ולא נקודתי, אם מפעילים אותו, הוא צריך לפעול לכולם, זה רעיון בחוק עזר, אבל... שוב, אני לא... זה המצב. אני רוצה להעיר משהו בשולי הדברים. משפט אחד. רגע, גיאו, שנייה, התחילה הצבעה.
מדברים אחרי הצבעה, כאילו, אני רק רוצה להבין. שאלו שאלה, התייחסת לרגע. אני מבקש, שומעים אותי? כן, יובל. תודה על הזכות דיבור, מי ששם מזהה שאנחנו מצביעים. נראה לי מאוד מורכב מה שאתם מנסים לעשות פה עם זה שצריך לתת לכל... מישהו שצריך לשחרר את המיוט כל פעם, אבל לא חשוב, איך שתחליטו. אני, לאור כך שאני רואה פה הרבה נגד והרבה נמנעים, אני מבקש לקבל את התוצאה הסופית של ההצבעה. אני מקריאה לכם מדף, רגע, אני אשים אותה מול ה... לא, אתה יכול להקריא את זה, תגידי רגע. רגע, אני חושבת ש... לא. לא, לא, לא רואים. לא, תמשיכי. חברים, לא נראה לי שנעביר חוק עזר בנושא הזה בפרט. זה נכון לעשות, אנחנו יושבים עכשיו בזום, ושסגור לי, הזה לא יכולה לדבר, לא יכולה להתפרץ, אומרים, הצבענו, לא הצבענו. יש פה הרבה אלמנטים, יש קיבוצים שמאוד נעזרים, ויש קיבוצים שלא נעזרים בכוחי גליל, עם כל הכבוד. מטילים פה על אנשים בתקופה מאוד מאוד קריטית, חלקם מושבתים, חלקם לא עובדים, חלקם לא מתפרנסים, היום, כאן ועכשיו, חוק, אני שמעתי את אריק שאומר, זה עוד לא מופעל, וזה יש זמן, ויש, שום דבר יש זמן, לכל עד יש זמן, לכל דבר חפץ, אבל בכל מקרה, אני חושבת שצריך לעשות את זה בצורה אחרת, את ההחלטה בעניין הזה היא יותר מדי דרמטית, זה לא כערף עין, לחקלאות אולי זה כערף עין, זה מיליון. לאדם פרטי זה עוד 200 או 400 שקל לשלם לחודש. זה, תעשה 19 אגורות. תורה, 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 תורה. תחפיל 19 אגורות. 19 אגורות. לא, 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 תורה, מה שלא הבנתי. סליחה, הוא לא הסברתי. אני לא הבנתי, לכן אמרתי פה... אבל אני רוצה להסביר, הרי אני מסכים איתך לגמרי שאם זה היה משהו שהוא מאוד דרמטי ומשמעותי, כל מה שאתה אומר הוא מאוד מאוד נכון. אני אומר שוב, המחיר שמדובר פה לתושב, או לקיבוץ, בנכסים של הקיבוץ, הוא אגורה פסיק 9 למטר לשנה. זאת אומרת, שעל בית שיש של 100 מטר, משלמים 19 שקל בשנה. עם כל הכבוד, זה לא אירוע דרמטי, וזה לא אירוע שמפיל אנשים. לכן אני חושב להפך, יש פה הזדמנות... שקל או 19 אגורות? אגורה פסיק 9 למטר לשנה. הנקודה זזה, בסדר, הכל בגלל נקודה קטנה. אוקיי, בסדר, אז לכן אני מסביר עוד פעם. מדובר על ה... אני אגיד לך יותר מזה. מדובר על קיבוץ. מדובר על קיבוץ כולו, עם החברים ואים, שישלם בממוצע מאוד מאוד גס, 30,000 שקל בשנה, שזה במילא מה שכל קיבוץ היום מוציא, ואני מניח יותר על ניקוז. לכן אני אומר שוב, דווקא בחוק עזר הזה, שהוא יחסית מאוד פשוט והרבה פחות דרמטי מהרבה מאוד דברים אחרים, עם כל מה שנאמר, גם מירה וגם תורה, אנחנו מבינים את זה. אני חושב שוב שמכיוון שהעלות שלו היא, אני אומר שוב, לבית של 100 מטר, 19 שקל לשנה, אני לא חושב שזה דרמטי, ואני מציע, מבקש לאשר את זה, כדאי לאשר את זה גם ברוב גדול, זה חשוב. יש פה שירות נוסף לתושבים שלנו, במחיר כמעט אפס, אני חושב שצריך לברך על זה. אנחנו רוצים להגיש את תוצאות ההצבעה נכון לרגע זה. נכון לעכשיו, 12 בעד, 4 נמנע ו-5 נגד. כרגע יש 19, אני שמה? 12 בעד. אני בתוך הפעם. יש כרגע 12 בעד, 4 נמנעים ו-5 נגד, זה 19. יש, זה 21, סליחה. מישהו עוד ישנו פה ורוצה להצביע? אני רוצה רק לומר משהו. כן, בבקשה, שלומי. מעניין אותי לדעת מדוע אנשים מצביעים נגד. אני מקווה שזה לא רק בגלל הקיבוץ שלהם, אלא יש פה ראייה כלל מועצתית, אבל בכל זאת מעניין אותי לשמוע מדוע אנשים, הם לא אמרו כלום. לא, סליחה, אני מכבד את מה שאתה אומר, אבל אני חושב שוב, אי אפשר לעשות את זה, כי זה נכון לשאול תמיד, בשביל זה יש פה חברי מלאה, ואנחנו סומכים אחד על השני, ואני אומר שוב, גם הצבעה של 12 מול 4 מול 5 היא הצבעה לגמרי בסדר גמור, אם עוד מישהו שרוצה להצביע, אז בבקשה שיצביע, ניתן לך עוד דקה למי שלא הצביע, ואם לא, אז אנחנו מתקדמים. אני לא נגד הרעיון, אני חושב שהוא מצוין, אני חושב שהרבה קיבוצים ירוויחו ממנו, אבל השאלה היא, האם זה נכון לעשות את זה בעזרת חוק עזר, שהוא באמת מחייב על כולם וכולו, ואולי יש למצוא דרך אחרת. מה השירות אחרת, שחר? אני יודעת, יהיה יצירתי, מה, אני לא בתפקיד שלך, אבל אני חושב ש... יש דרכים אחרות. אני חושב שלהגיד שהמועצה יכולה
בסדר גודל של כ-30 אלף שקל לקיבוץ, החברים והקיבוץ והכל ביחד, לתת פתרון טוב לניקוז, גם להביא את המצב הבסיסי כרגע למצב שהוא סביר, וברוב הקיבוצים הוא לא סביר. אני יודע לקיבוץ שלי, בסדר? לא, אני אומר, אני לא, גיורא, אני איתך, אני לא מתנגד, אבל אני... אבל אין אפשרות אחרת, יש פה מצב, יש פה, בעיניי, אני חושב שוב, שבעלות כזאת, אם אנחנו מציעים לקיבוץ, אם אנחנו מקדים לקיבוץ את האפשרות בסדר גודל של כ-30 אלף שקל לקבל שירות כזה, אני חושב שוב, הבעיה תהיה שלנו, כי בפועל זה יעלה לנו יותר, וזה בסדר גמור. זה התפקיד שלנו, לגייס כסף בפרויקטים כאלה. אנחנו יודעים לגייס כסף כרשות, זה היתרון שלנו. אבל אני אומר שוב פעם, אין פתרון יצירתי אחר שיתקבל בהסכמה כזה, ולכן אני אומר שוב, על מה מדובר פה? מדובר פה, אמרתי, על 19 שקל לשנה לבית של 100 מטר. אז כמה אפשר לסבל את זה? כמה זה בסך הכל, אתה מאגן את המועצה? כמה כסף? מיליון ו-100 אלף שקל. אם מדברים על כסף... זה אתה לא יודע לגייס, גרשו? לא. לצערי לא, מה לעשות? במצב... אני רוצה לומר לך משהו, תראו. המצב יהיה יותר גרוע. רק להבין את הסדרי גודל. אז אתה לוקח מהאנשים שרע להם ואתה עושה עוד יותר גרוע. תורה, זה להגיד לך, רק בשביל סדרי גודל שתבינו. יש עכשיו פרויקט במחניים אחרי ההצפה של שנה שעברה, עולה כ-800 אלף שקל. יש עכשיו פרויקט שאנחנו מקבל, אני מקבל לגמור אותו אוטוטו בכפר בלום, תלת ניקוז מסכנה של חצי קילומטר, שעושים אותה בעצם חדשה, עולה 600 אלף שקל. אני אומר שוב, זה מספרים הרבה הרבה יותר גדולים, זה בכלל לא מה שאנחנו מדברים, ולכן אני אומר שוב פעם, ההצעה היא הצעה טובה, אני חשוב, חשוב לי שתקבלו את זה בברכה, אבל שוב, מי שמצביע נגד זה לגיטימי, אני מבקש להתקדם. יש שינוי בהצבעה, אופרה? שישה נגד, כמה נמנעים? ארבעה נמנעים ובעד? 12. זה 20 מתוך 29, אז יש עוד 9 אנשים שאינם או לא הצביעו, לגיטימי, אנחנו מאשרים את זה. אסף, אתה פה איתנו? אני מבקש רגע. כן, יונתן. כתבתי בתחילת הדיון ואני עכשיו אגיד את זה בעל פה. אני חדש במליאה הזאת, לא חדש כיושב במליאות של המועצה, ישבתי במליאה הקודמת. אני חייב להגיד, תעשו עם זה מה שאתם רוצים, אני לא אגיד שמות, אבל בערך 5 דקות לפני שעליתי לזום של הישיבה הזאת, כבר רץ בפייסבוק כתבה שהחוק עזר הזה הולך לעלות היום לדיון במליאה, וחבר מליאה שמתבטא נגד החוק עזר. אני אישית, לא צריך לענות לי אפילו, אני אישית לא רגיל לדברים כאלה, אני חושב שזה לא מכבד את המליאה, אני חושב שנכון לעשות את הדיון קודם כל במליאה, לשמוע את הסעיף כמו שצריך במליאה, ורק אחר כך לצאת ליחץ שכל אחד עושה לעצמו, סיבותיו הוא איתו. אני חושב שזה לא מכבד את המליאה הזאת, והיה לי חשוב להגיד את זה. תודה. אני לא חי בתקופה אחרת, אני חי בגליל העליון. לא, מישהו כתב לי, אתה חי בתקופה אחרת. אז לא, אני לא חי בתקופה אחרת. ואלפא זה לא שם שאפשר לזהות מי כותב. חבר'ה, נורא קשה ככה נהל את הישיבה, אני גדול כך זה מורכב. אופיר עצם, אבל באמת, בואו, אני רוצה להמשיך הלאה. כן, אופיר, משפט אחד אם אתה רוצה. שחרר את עצמך. אופיר, אתה עדיין במיעוט? שחרר אותו. אתה לא יכול לשחרר? או זה? אצלך תפוס? רגע, שנייה. רגע. מה? הוא שוחרר אצלך? תנסה עוד פעם, אופיר, משחרר? טוב. כן, שומעים אותך. יונתן, התשובה זה שבאמת לא מתנהל דיון. זה בדיוק העניין. אם היה מתנהל דיון, אז לא, כנראה אנשים מתנהלים אחרת. אני לא פרסמתי זה, ואני לא קשור לזה, אבל אני מבין את מי שפרסם את זה. כי לא מתנהל דיון. אוקיי. זה הכל. טוב, תודה. אסף, חוק עזר לחניות. גרשון, תודה רבה. תודה. טוב, צהריים טובים. רק שומעים אותי, גיורא? כן, שומעים. שלחנו גם פה יום חמישי לפני שבוע וחצי את חוק תיקון. אני מבקש לציין, זה תיקון חוק עזר לחניות, שעיקרו יהיה מיועד בשלב מבחינתנו לשטחים הפתוחים לגבייה עתידית, שאולי תחל גם בתחילת... יונת התיירות הבאה, עבור גבייה בשטחים הפתוחים, בעיקר לאור העומסים והרצון שלנו לנהל את כל עולם התיירות בצורה טובה יותר, הדבר הזה גם יוכל לשרת בתוך הקיבוצים. מאחר שהחוק קיים,
אנחנו עושים רק תיקונים לחוק, אבל אני גם אשקף לכם, תעברו שקופית, אני לא שולט בשקופיות, טיפה אני אתן לכם סקירה למה אנחנו רוצים בשטחים הפתוחים, ואחרי זה טיפה אני אתן נגיעה לחוק עצמו. מי מריץ את השקופיות? השנייה עושה סדר. ואני אענה גם לשאלות שנשאלו גם על ידי ארז, חנן ומירה. במוצא החוק, החוק הוא בעצם כלי מרכזי בניהול החנויות התיירות, אנחנו לא עיר, שבתוך העיר בעיקר זה מתבטא בתוך הרחובות. המימוש כמובן של החוק, גם היום, כי הוא בתוקף, אנחנו עושים שינויים, הוא דורש מפת תמרור מסודרת שמגיעה לאוהד מהנדס המועצה, לאחר שזה עובר את ועדת התמרור ומקבלת את אישורה, בוועדת התמרור גם יושב נציג המשטרה. המפה הזאת היא נחתמת, ולאחר מכן צריך לצאת לשטח ולתלות את השלטים על פי חוק. כי גם מפה בלי שילוט היא איננה תופסת, ולכן גם אם נסמן כחול לבן ומאחוריה אין מפת תמרור שאושרה בוועדת תמרור, אנחנו בעצם נגיע למצב שכל הדוחות שניתן יבוטלו. אז זה לגבי המימוש. לגבי התיקונים של החוק. בחוק הקיים כתוב במפורש, נקבע מקום חנייה בתשלום בין 6-8 בערב. כלומר, כל מקום היום שאנחנו רוצים לעשות חוק חנייה, זה מה שאפשר לעשות, בין 6 לבין 8. אנחנו פשוט מוחקים את הנושא של בין 6-8, וזה נקבע מקום חנייה בתשלום, פסיק, חייב אדם המחנה, ולכן אנחנו יכולים לקבוע בכל מקום באיזה שעות זה יהיה, ואנחנו יכולים גם 24 שעות ביממה. בנוסף, כדי לאפשר בחלק מהמקומות שעתיים ראשונות חינם או 3 שעות חינם, זה לקחים לדוגמה שהיה ברמת גן, כשעיריית רמת גן לפני שנתיים התחילה לקחת כסף בקניון, אז באו הסוחרים ואמרו, אתם הולכים לדפוק אותנו, אז אמרו, 2-3 חינם, זה הזמן שבו בן אדם בדרך כלל, ומי שמכנה את האוטו והולך, אז יהיה כסף. לדוגמה אצלנו, נגיד עמיד בכניסה, מי שמכיר תמיד משאיר את האוטו בעמיד ונוסע. אז לדוגמה, זה מקום שקיבוץ יכול לבסט ולנהל כמו שקורה במקומות אחרים, ולכן ראש המועצה יוכל לקבוע שעה, ומשם להתקדם. ביטלנו את הצורך לשלם תו חנייה, בגלל שגרשון לקח 19 שקלים, אנחנו ויתרנו על 20 שקלים בחוק הזה. אין קשר, אבל באמת, פשוט אנחנו רוצים לעבור לעולם דיגיטלי, ובאמת חשבנו במקרה הזה שלא נכון, יהיה השיטות היום עם אחרות, ושינינו את התעריף. התעריף כרגע הוא היה כמעט 6 שקלים, זה כמעט הגיע ל-80 שקלים ליום, שבעינינו זה לא דרך נכונה להתחיל חוק כזה, היינו חוטפים בראש. הלכנו למודל של הכנרת, שם מדובר בחנייה יומית של 60 שקלים ביום, אבל הם נותנים שירותי הצלה ונותנים הרבה יותר דברים שאנחנו לא ניתן. ולכן אנחנו קבענו בהצעה שהתעריף היומי יהיה 48 שקלים והתעריף השעתי יהיה 4.2. לשאלה של ארז מירב, למה צריך הנחה, לא צריך הנחה. ככל שאני מכיר, אנחנו פשוט לקחנו כרפרנט את הכנרת. את אותו פרויקט שעשו בכנרת, סביב הכנרת, וזה היה סוג של רפרנס, וככה גם נשווק את זה או נעביר את זה בעתיד, כי זה על תיירות. כשעשיתי בדיקה על מרבית מועצות אזוריות, כמעט ואין גבייה. תמר גובה באזור המלונות. אסף, אסף, תעצור שנייה בבקשה. חברים, התחלנו את הישיבה עם איזו קצת שיח, גם על רגישות וגם על אנושיות. מה שקורה עכשיו בתוך הצ'אט של המליאה הזאת, הוא לא מכבד אותנו, אתכם, ואני מאוד מבקש, מי שרוצה לדבר יכול לדבר, מי שרוצה להגיד לחבר שלו מה שיכול להגיד לחבר שלו, אין שום סיבה שנהיה במקום הזה, שתוך כדי ניהול ישיבת מליאה, ננהל מערכת צ'אטים ברמה הזאת, אנחנו כולנו מדברים ואומרים כמה נורא האלימות בצורת הדיבור בפייסבוק וכו', בואו, אנחנו עוד לא שם כמובן, אבל בואו, אני נורא מבקש מכם, תעזבו את זה. מי שרוצה לדבר, אפשר לדבר אחד מול השני, אפשר לדבר בטלפון, אפשר לשלוח וואטסאפ, אנחנו חבורה גדולה, 50 אנשים שרואים את כל הוואטסאפים האלה, באמת אני אומר לכם, אני אבקש, לא אומר, לא מכבד לא אתכם ולא אותנו, אז אני מאוד מבקש, תפסיקו עם זה, עם החלק הזה של הוואטסאפים, שנוכל להמשיך באמת לכבד ולערך את השני, גם כשאנחנו חושבים אחרת אחד בשני, זה בסדר גמור. אסף, תמשיך. אז הרפרנס היה הכנרת,
כי אנחנו בעיקר באמת מדברים על שטחים פתוחים. השקופית הבאה בבקשה, אני טיפה אחבר אתכם לשטח שבו תכננו מבחינתנו להתחיל, אז כמובן קיקושי בזמנו הציג, אני חושב שהוא הציג, ואם לא אז אני מצטער, הוא הציג לכם את גשר חניון להבות, וגשר חניון להבות מחולק לשניים, צעד חלק זה חניון הלילה, ושם הוא גובה, הוא יגבה כפי שחניון לילה, אבל יש את חניון היום ששם זה מתוקף חוק העזר. כן, השקופית הקודמת הייתה נכונה, השקופית הזאת היא, זה מדובר על האזור של שדה נחמיה, מי שיכול לראות את החץ העליון, זה מה שמכונה מפגש הנחלים, כרגע כל שישי שבת מדובר על כ-200-300 רכבים, ובאמצע שבוע, שם אנחנו מתכוונים להפוך את זה במהירות לחניון בתשלום, ויכול להיות שנחיל את החוק לאחר חשיבה והחלטה של גיורא בהרבה יותר מקומות, כולל בתעלה. חלק מהמקומות, אפרופו כסיוע לחקלאים, אנחנו גם נסמן באדום לבן, שלא נרצה שיחנו, זה פחות או יותר כל זה ההתגלמות של החוק. האדום לבן, הביטוי שלו זה קנס, כמו קנס בעיר של 200 שקלים, אבל עוד פעם צריך תברור, וחוק החנייה הוא יהיה, ולדוגמה האזור של החץ, החצית, תעזבו, זה פחות קריטי, החץ התחתון, שם אנחנו רוצים באמת במקום הזה לתת שעתיים, שלוש שעות חינם, בעיקר מדובר על אנשים של קריאת שמונה שבאים לשם, ובכלל, גם בעיריות, מקובל, הייתי עכשיו בהרצליה, חלק מהאזורים זה חינם, חלק מהאזורים זה בכסף, וזה לגיטימי, זה חלק מהצדק הכללי, שנותנים אחוז מסוים חינם, זה לא סותר את היכולת לקחת כסף. לגבי סניר וכל מיני מקומות כאלה, פרטני אפשר להתכתב איתי, היינו גם בסניר בסיור, מבחינתנו כל מקום, שיהיה רלוונטי ושהוא יעשה הסדרה, ויהיה נכון, אנחנו נעשה שם, בסוף באנו לשרת את הציבור ולפתור בעיות. זהו, יש לנו עוד כוונות לפתח חניונים אחרים, אבל בסופו של דבר החוק זה תיקון לחוק, תיקון, כמו שאמרתי, למחיר, מינורי לשעות, וזהו. שאלות, לא עניתי, אני אענה על שתי דברים, חנן שאלו אותי, חנן שאל איפה החוק הזה בתוקף, ויקרונו לא, אנחנו לא כך משתמשים בו, למעט במכללת תל חי, ששם על פי הבקשה שלהם אנחנו אוכפים אדום לבן וחניות נכים, ולגבי מירה שאלה מה נדרש לעשות, אז אני אומר, זה אותו מה שקשור לאוהד, ואני חוזר לגבי ארז, לא חייבים לקבל את ההנחה, ככל שאני יודע, אפשר להגיד את זה פה בעצבה, אם רוצים להוריד את זה, זה מקביל לכנרת, לחוק העזר בכנרת, סיימתי. אסף, אנשים שואלים בצ'אט, יש שאלה בצ'אט, האם הכסף שמתקבל מהחניות צבוע למטרות תחבורה בחו"ל, או מהווה חלק מכלל ההכנסות? תראו, אריק יגיד יותר, אין קשר, לדוגמה, בין קנסות שהפיקוח נותן לפיקוח, ואין קשר בעיניי בין הדברים, אבל זה נכון שאנחנו רוצים לפתח את השטחים הפתוחים, והכספים יושקעו בחזרה באופן טבעי, כי גם ככה אנחנו משקיעים 2.2, בין 2 ל-2.5 מיליון שקלים בשטחים הפתוחים עם אפס הכנסות כרגע. אז זאת אומרת, ברור שכל דבר כזה הוא יהווה איזשהו חלק מההכנסות. אנחנו גם, יש לנו המון השקעות, גם בפחים שאנחנו רוצים לעשות, בהסדרת דרכים, במניעת פגיעה בחקלאות, אז העסק הזה הוא חלק אינטגרלי. לגבי יורם, התשובה היא כן, זה חניות בנחלים, כמו חניות בתשובה היא כן. תסביר רק מי ישלם את החנייה רגע, תושבי האזור, תושבי המועצה? תושבי המועצה לא משלמים. כמו בעיר, בעיקרון תושבי המועצה לא משלמים, הם פטורים. כל מי שהוא לא תושב המועצה משלם. במעלה הדרך ניסינו לבדוק את נושא האשכול, הייעוץ המשפטי אמר לנו שזה לא יעבור, הורדנו את זה, זה רק יכול לעכב אותנו. יורם, עניתי, כן, על חניות. מי היזם? הקיבוץ? אין יזם, אין פה יזמות. היזם לקבוע... לא, אני אגיד, זה או חברה כלכלית של המועצה, שזה בסדר, או שזה המועצה, זה בעצם המועצה והמחלקת פיקוח, עושים את הפיקוח, כלומר משלמים בפנגו, וזה נכנס לחשבון של המועצה, מי שלא שלהם, מחלקת פיקוח של המועצה היחידה שיכולה לאכוף, לא ניתן להציל, זה לא חניונים, אם המועצה או גוף פרטי רוצה חניון, הוא מקים טאבה של חניון, הוא יכול לגבות גם 100 שקל, זה בתל אביב.
רציתי להבין, זה מדובר רק על השטחים הפתוחים? מה זה? זה רק על השטחים הפתוחים ברחבי המועצה? אנחנו גובים רק בתוך שטחים, כן, של המועצה, כן. על... או בתוך היישוב. שטחים או שטחים במועצה? על צירים, צירים בתוך היישוב ניתן לסמן, להעביר מפת תמרור, ואנחנו יכולים לגבות. מי היזם? אין יזם. נועם פרטי. לא, מי, מה, יזם זה לא צריך ליזמות בכסף. מי אומר בתוך הקיבוץ להכין... הקיבוץ, הקיבוץ. הקיבוץ. הקיבוץ, אנחנו לא ניכנס. יש פה שאלה, איך יודע הפקח למי שייך הרכב? זה אוטומטי. זה אוטומטי היום, מוזן, גם נכה יודעים אוטומטי, ברגע... לא, זה לא אוטומטי, כלומר, אנחנו נקלוט את הדברים בצורה דיגיטלית, יצטרכו להעביר לנו, נקלוט את זה פעם אחת, אבל גם אם תושב יקבל דוח, זה אוטומטית מתבטל, אז זה סיים, זאת לא ה... זה לא הנושא, ואנחנו רואים צריך גם לחלק בעתיד את אותו, עם הארנונה, את מה שנקרא לכל אוטו תווית. זאת לא הבעיה, בכל מקרה, יש שם, זה עובד בצורה דיגיטלית, זה סריקה דיגיטלית, שישר יודעים מי הפעיל, מי לא הפעיל, מי מחובר, מי קיבל תו נכה, לא קיבל תו נכה, ולכן זה לא אותם תווים של פעם. שומעים אותי? כן. הייתי רוצה להציע הצעה להשמיט את נושא ההנחה, שלא תהיה הנחה לאנשי קבע, אין שום סיבה. הפנסיות של אנשי הקבע הן לא יותר קטנות מפנסיות של עובדי רפואה או כל מגזר אחר, עם כל הכבוד. אין בעיה, חיילים בחובה. לי אין בעיה, אני אומר את האמת, זה לא... אוקיי. עוד הערות, הצעות, עוד הצעות, הערות, שאלות. מה העלות שלנו מבחינת הדבר, כדי לבצע את הדבר הזה? ומאיפה יבוא הכסף? לבצע מה? לבצע חניון. אתה רוצה, אתה רוצה להקים חניון. שוב, אנחנו לא מדברים כרגע על חניון, אנחנו מבדילים. לא מדברים כרגע על לבצע חניון, מדובר כרגע על מקומות קיימים, אוקיי? שטחים קיימים. יש לך אבל אזורים, אתה צריך לשפר אותם, אתה לא יכול להשאיר את המצב כמו שהוא, למשל ליד שדה נחמיה. יהיה עלות לתקן את המקום. למה לא? כי אם מישהו ייסע שם ויפגע ברכב שלו, כי המצב של הדרכים שם והכל הוא לא ראוי. הוא ראוי לגמרי. מי יממן את זה? אנחנו, המועצה צריכה לממן את זה. הדרכים שם ראויות לגמרי, גם היום יש שם עשרות ומאות מכוניות כל סוף שבוע, וכרגע שוב אני מפריד בין החניונים, שזה שיחה אחרת, כמו שנאמר פה, ואנחנו גם את זה מדברים עליו, כרגע מדובר על החניות בשטחים הפתוחים, קיבוץ, כמו שתורה שאלה, קיבוץ שירצה בתוך הקיבוץ להפעיל את חוק העזר לחנייה, הוא יכול, יש לדרך לעשות את זה, עם מועד, רשות תמרור, ומי שיבחר בזה, בתוך הקיבוץ לעשות כחול לבן, אדום לבן, יעשה את זה שוב על פי מה שמותר, ואז הפקחים שלנו יגבו, אבל זה יהיה כסף של הקיבוץ, אם ירצו. אבל מה שאסף מדבר עליו כרגע, זה לחניות בשטחים הפתוחים, לא בחניונים שנקים אותם. אופיר, אם צריך לתקן מינורי, נתקן, אבל אני אציין עוד בשטחים הפתוחים על פי חוות דעת שלנו, לא נידרש לכחול לבן, חוות דעת שקיבלנו, וזה רק על ידי שילוט אינטנסיבי. אנחנו מורידים את ה... רק כדי שאם צריך, מורידים את פי בקשה של ארז כרגע את הנושא של הנחה. זה באמת מה שארז אמר. הורדנו, אני חושבתי, הורדנו את זה, כך אני אעביר את זה חתום על ידי גיורא. אילן. מיילן? אילן ניפח מבקש לשחרר אותו מהמיון. גלית, כן. אוקיי, עכשיו. אני לא מצליחה להיכנס בקט, אני בעד. תורה בעד. רגע, כן אילן, מקשיבים לך. שאלתי אם תושבי המועצה שיש להם רכב של חברה, איך ידעו הפקחים שהרכב שייך לחברה? הדוח יגיע לחברה, הם ישלמו את זה באופן אוטומטי. אילן, אתה צודק, משולחים לנו את הדברים ואנחנו מקלידים את זה. אנחנו נקליד את הדברים. מקלידים פעם אחת. וכמו שנאמר, גם הייתה טעות, אז אפשר לתקן את זה ולבטל את החיוב. טוב, ישלחו את זה דיגיטלי ואנחנו נאשר את זה. יהיה תהליך של קליטה. לגבי הערה של ארז... תהליך של ביטול דוח. לגבי הערה של ארז, אז אנחנו נכניס את הערה שלו, וברשותכם, אלא אם כן מישהו חושב מאוד מאוד אחרת, ולא יהיה פטור לאנשי קבע. זה בסדר או שמישהו חושב להצביע את זה בנפרד? בסדר. אז מה שאני מבקש, אני מבקש מכם לאשר, בעד, נמנע,
לחוק העזר, כשהערה של ארץ התקבלה, ואנחנו נכניס את זה, נתקן את זה בחוק. אז בבקשה להצביע בעד, נגד, נמנע. אוהד, אתה פה? למה צריך את אוהד? כתוב אריק. אריק? אני פה, אני פה, אני פה. לא, זה גם לא כזה אירוע, זה משהו פשוט. רגע, שנייה, אבל בואו תן לו דקה להצביע. הפרעת עוקבת? תגיד לי בגדול אם אפשר, נראה לך שזה בסדר. יש משהו להציג בשביל? לא. אריק, נכון, אין מה להציג. את מה? אין שקף אצלך ב... לא, לא, אין שקף. יש פה חומר. יש חומר, לא צריך להציג. טוב. אז... אפשר לעבור. זהו? בסדר. יש נושא שוב שהוא בעיקרו טכני, אבל הוא מחויב אישור, וזה מכרז בעבודות חשמל, תחנת סניקה בחווה של גונן. אריק, בבקשה. יצאנו למכרז ל-49 יחידות תחנת סניקה, מכרז זוטה, 6 הצעות. לצערנו הוגשה בסופו של יום רק הצעה אחת, אבל הצעה הזאת הייתה גם זולה מהעומדן ב-25%, בנסיבות האלה אי אפשר היה להכריז על ההצעה הזאת כהצעה זוכה מצד אחד. מצד שני גם אי אפשר היה לפרסם מכרז חדש, כי כשאתה מפרסם מכרז חדש הוא צריך להיות שונה באופן מהותי ממכרז שפורסם קודם לכן. ובנסיבות כאלה, כמו שאתם כבר מכירים מפעמים קודמות, יש לנו אפשרות לפי סעיף 22ח לתוספת השנייה לצד המועצות, להתקשר ללא מכרז, ואנחנו מבקשים, זה כמובן כפוף לאישור המליאה, ואנחנו מבקשים בנסיבות האלה את אישורכם. שאלות, הערות? טוב, אז אני גם מבקש ברשותכם, בעד, נגד, נמנע, שם ושם הקיבוץ. תכין את הטברים עכשיו, דורית. אפרה, ברגע שאת רואה שהרוב הזה עושה, תגידי לי. תקחי מעל, זה שלא, מה התעודה שלך. אין תודה, אז אני כתבים, עובד שלי. לא צריך להקריא, תגידי אם אפשר לעבור הלאה. כן? טוב. מי שלא הספיק, אז אנא תמשיכו, ודורית, טברים. את יכולה לעלות את בקשת הטברים עכשיו? אוקיי. הוא מרעיש מאוד אם הוא יכול להשתיל, לעשות מיוט לעצמו. טברים, טבר הראשון הוא טבר לקירוי מגרש ספורט בססה. בטבר הזה אנחנו 1,231,000 שקל זה העלות, 499 מהפייס והיתרה מהבעלים בהסכם גב אל גב חתום. מסעית השפעה, יש לנו מסעית אחת במועצה, שער הפינוי השפעה נעשה על ידי האשכול, אנחנו חושבים שנכון להמשיך להחזיק צוות אחד שלנו, המסעית הקיימת היא בת 8, ועלות מסעית חדשה הוא כ-870,000 שקל, אנחנו מבקשים לאשר לקנות מסעית חדשה, 250,000 שקל, אנחנו נעביר מהתקציב השוטף, מכסף פנוי שיש בתקציבי התברואה, והיתרה ממלוות. במליאה הבאה אנחנו גם נאשר קבלת הלוואה, פשוט לא הספקנו להכניס את זה במליאה הזאת, אז כרגע ממלוות קיימות. מוקד מוניציפלי, אישרנו טבר בעבר בנושא הזה, רק ההרשאה של משרד הפנים נמוכה, ירדה ב... זוהר, זוהר חבלי. זוהר חבלי. זוהר חבלי. שלום. ממתי הפייס שחרר כסף, אני מבקשת לדעת. אני קיבלתי תשובות שאין כסף בפייס, איך פתאום יש כסף? האישור של ססה את מדברת? כן. מלפני 3 שנים. שנתיים. מה, זה טבר פתוח 3 שנים? מהפייס? שנתיים. כמה? טבר לא פתוח. טבר של הפייס. לא טבר, תקציב. התקציב הזה, זה תוקצב כבר הרבה לפני שאני הגעתי הנה. לקח הרבה זמן לחיום על השם גב אל גב.
תמוע בלשון המעטה. למה תמוע? באמצע 17, סוכם שמקרים מגרשים, סוכם איך מקרים, סוכם מה מקרים, וזה קירוי מגרש שלהם, ובאותו דבר יש לנו גם קירוי מגרש של מחניים, שיש כסף בפיס שמחכה, ואותו דבר יש לנו דברים שנכנסים למסלול עד שהם מגיעים לידי ביצוע. אני לא מבינה מה תמוע. אבל מה, פייס אמר שהוא עוצר כרגע משהו? דווקא אין הבעיה, פייס. אני גם לא מכירה. אבל זוהר, סליחה שאני שואל, איזה כסף פייס נעצר? דווקא פייס הוא היחידי שלא עצר בינתיים. זוהר, את איתי? זוהר? תקשיבו, זה לא עובד הסגירה הזאת, אני מתה לענות לכם. גם לידידית, גם לדורית, גם לך. אתם נועלים ישר. זה לא מתאים. לא, אז רגע, קודם כל לא נועלים, יש פה איזה אירוע טכני, אנחנו מנסים לפתור אותו. אני שואל, איפה יש, איפה נעצר, דווקא פייס הוא אחד הגורמים היחידים שבינתיים לא נעצר. איפה נאמר שנעצר פייס? לא נעצר פייס? פייס הוא אחד הגורמים היחידים שבינתיים לא נעצר. אוקיי. לא, יש איזה משהו שדעת ספציפית, אולי אני לא יודע. אולי זו, אולי את מתכוונת, רגע, אולי את מתכוונת, יש הקצבה בפייס. כל שנה מועצה מקבלת הקצבה בפייס, ומועצה מחליטה לאן היא מייעדת אותה. בדרך כלל זה הולך לגנים, או לבתי הספר, או למגרשים מקוריים. יש, האמירה שלך שנעצר, האמירה שלך שאין כסף אולי זה לא נעצר, אלא שאין יתרה מספקת בפייס. עוד פרויקטים, אולי זה לא בעיה. כל המגרשים המקוריים הצגתם עבודה לפני יותר משנה על סדרי עדיפות, במקומות שאין בהם אולמות, לא בטוחה ש... לא מדוע... אין אולם בססה? אני אומר שוב, הקירוי... חבר'ה, שנייה אחת. הקירוי הוא של... זה אנחנו עושים ביחד בעצם, גם קירוי של מגרש פתוח, שמשמש שני הבתי ספר, וגם קירוי של מגרש פתוח, שמשמש בית ספר היסודי. נכון להיום, בגלל שהיא הייתה גבוהה, ואנחנו לא יכולים יותר מאשר 499 מהפייס, אז יש פרויקט אחד. אז אנחנו עושים את 499, וססה משלימים, ובעצם בזה... אנחנו מכירים בעצם שני מגרשים, את המגרש הוא, אם את מכירה שם מתחת התיכון, ואת המגרש הוא בבית ספר יסודי. שוב, זה אירוע שהתחיל לפני כמעט 5 שנים, בגלל הרבה נושאים של העברת קרקעות וסיפורים, ודברים מול ססה הוא לקח הרבה מאוד זמן. אבל זה אירוע שהוא כבר אצלנו הרבה. המגרשים האחרים, אז נעשה, זה נחמיה והושלם, נעשה בלהבות והושלם לפי דעתי בימים אלה, וכרגע הבא בתור במגרשים האלה זה מחניים, גם שם זה מתעכב הרבה מאוד זמן בגלל נושא של הקרקע וכולי, אני מאוד מקווה שהבאות נפטרו, ומחניים יהיה הבא בתור. אבל שוב, דווקא... הכל בסדר, תכתבו בית ספר, אז אין לי שאלות. אוקיי, אוקיי, זו הכל בסדר, אל תיכנסו כל כך. או אתה רוצה להשלים משהו? לא, השלמת את הכל יפה. אוקיי. אז באמת ההערה של זוהר היא נכונה, מדובר פה בעצם על קירוי במקביל של שני מגרשים פתוחים, בשני בתי ספר התיכון והיסודי של ססה. בואו נמשיך. אוקיי. מוקד מוניציפלי זה הקטנה של הרשאה ב10,000 שקל, אין פה שינוי מהותי. שתי השורות הבאות, תבר יישובי ותבר נלוות, זה העברה מתבר לתבר, זה תבר פיתוח יישובי, זה בעצם התבר המרכזי שדרכו אנחנו מנהלים את תבר המיליון, זה תבר שבסוף היום יזרמו דרכו 29 מיליון שקל, מיליון לכל קיבוץ, אבל הוא בעצם מהווה תחנת מעבר, ואנחנו רוצים להעביר... בינו לבין מתבר המלוות לתבר זה עוד מיליון שקל. יפתח מרכז רב תכליתי. רגע, זה שתי השורות ביחד עם כך. שתי השורות ביחד. 6-7 זה השורות שדורי דיברה לכרגע ביחד. שבעצם העברה של מיליון מתבר המלוות לתבר המיליון. מתבר המיליון, אני מזכירה, זה אחר כך עובר לתברים של הקיבוצים. כמו למשל, בתבר הבא בתור פה, יפתח מרכז רב תכליתי, אנחנו פותחים פה תבר שבעצם פתחנו בעבר תבר של מיליון, כמעט 1.5 מיליון שקל, שמקורותיו היה מיליון מתבר המיליון, והיתרה גב אל גב של הקיבוץ. הקיבוץ מבקש להקטין את גודל הפרויקט, ולכן בהתאם להסכם המעודכן שנחתם עם הקיבוץ, אנחנו מבקשים להקטין
את, להקטין את הטבר. הטבר האחרון הוא מבנה תחבורה, אנחנו בתהליך של הקמה של מבנה משרדים בכפר בלו, מבנה יביל, שאישרתם עליו בעבר טבר של 560 אלף שקל. קודם כל, המבנה הזה, אנחנו עוד קצת מטפלים במי בדיוק יישב בו, כנראה שזה יהיה גם התחבורה וגם עוד משהו, או איזה שהם וריאציות אחרות שאנחנו צריכים עוד להחליט עליהם בהתאם לסידור המשרדים במועצה. בכל אופן, לתבר הזה אנחנו נדרשים להגדלה של 160 אלף משני טעמים. הטעם האחד הוא שהמבנה עצמו יעלה בסוף 570 ולא 560. הפער הוא בגלל איזושהי תוספת נדרשת כדי שהממד יוכל לשמש גם כמשרד נוסף, זה יחסוך לנו כסף בסופו של יום. וה-150 לצורך תשתיות נדרשות בשטח שקשורות בהקמת המבנה. המבנה הזה כבר נמצא בביצוע, והתוספת הזאת נדרשת כדי שאנחנו נוכל לנצל אותו בצורה מיטבית. כן. הערות, שאלות לגבי הטברים? אוהד, בהזדמנות זאת, אם אתה איתנו, נשאלת פה שאלה בצ'אט, מדוע לא מתחילים לבנות את האולם ספורט בעלי גבעה? אתה יכול לתת סטטוס מה קורה בהזדמנות חגיגית זאת? כן, בהחלט. האולם ספורט, פיצלנו את היתר בנייה לשתי שלבים בגלל הנושא של הקורונה, והצורך בקידום תוכנית בינוי לפי הטאבה. ולכן קידמנו קודם כל את היתר ההריסה, ואנחנו בימים אלו משלימים את היתר הבנייה, ואז חברת רולן תוכל לייצר את האולם ספורט. בסדר, מירה? רציתי לשאול, אנחנו לפני כמה שנים אישרנו איזה טבר, לא יודע, נדמה לי 11 מיליון שקל או משהו כזה, לבניית מבנה נוסף במועצה, חניות, עניינים, איפה זה עומד הדבר הזה? אנחנו בצוק העיתים כרגע, כנראה לא נתעסק עם לא נבנה כרגע מבנה נוסף, נשתמש, כמו שנאמר, גם הנושא של הוצאת התחבורה פה ודברים אחרים, בהתאם לכל הבעיות והעיכובים שהיו, כי אם אתם זוכרים, היה פה שתי קומות של הדיור הממשלתי למשרד החקלאות שהיה אמור לעבור, בו שתי קומות שלנו. בקיצור, הבירוקרטיה נסחבה הרבה מאוד זמן, גם ברמי וגם בדיור הממשלתי, ונערמו הרבה מאוד קשיים, כשוק, התחלנו את זה, כמו שיובל אומר, לפני כמעט 5 שנים, ראינו שזה מסתבך והולך, ולכן כרגע החלטנו לרדת מהמבנה הזה. זה אומר שהכספים ש... פתחנו שם הטבר, יש שם הכסף בטבר או אין שם? מה? רק שנייה, דברי. אני אומרת, הנושא המבנה 4 קומות, בכל מקרה אנחנו נצטרך להביא אותו להחלטה של המליאה, כי גם יש טבר פתוח שאנחנו נצטרך... אז זה משהו שאל כרגע, כן. אנחנו לא בשלים עוד להביא את זה כרגע למליאה, לכן לא נגעתי בזה, אבל זה יבוא בהמשך. אוקיי, תודה. הכיוון שלו לבצע. טוב, אז לגבי הטברים, שוב, אני מבקש בד או בד או בד, מי שרוצה... שלומת, אתה רוצה לשאול משהו? שאל של מי האדמה של המועצה שם. איפה? בכפר בלום. אתה שואל לגבי כפר בלום, שלומי? כן. אז האדמה היא של המועצה. בסדר? אוקיי, כן. טוב, אז אני מבקש מי שבד, בד, מי שבד, בד, מי שבד, בד, תכתבו את השם שלכם, הקיבוץ, ומה שאתם, ואנחנו נתקדם. זוהר רוצה לשאול משהו. זוהר? זוהר, אתה בעד... גיורא, אם סיימת עם הטברים, אני מבקשת לשאול לגבי העובדות הסוציאליות. לא התחלנו בזה, לדעתי... צודקת. צודקת מאוד, אני מתנצל. אני רוצה לבקש איזושהי בחינה של המועצה. אני יודעת שבשכר שלהם זה לא אצלנו, ואנחנו תומכים בכל דרך, וראיתי גם את התמיכה שלך, ואני בטוחה שכל המליאה תומכת בכל נושא השכר שלהם. אבל אני כן חושבת שאנחנו צריכים לחשוב על שינוי המדיניות שלנו לגבי הרכבים שאיתם עובדות העובדות הסוציאליות. שזה חלק, זה איזושהי הטבה שכן נמצאת אצלנו, ואני מבקשת לקיים על זה איזשהו תהליך חשיבה, מכיוון שאנחנו באיזושהי דרך צריכים לתמוך את העובדות הסוציאליות שלנו, שאגב, חסרות מאוד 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 בימים האלה, במיוחד. ואנחנו תומכים את כל המאבק הזה. בסדר גמור, זוהר, רשמנו. תודה. הערה חשובה.
טוב, אז אפשר להמשיך, אפרה? בגדול, כמה הצביעו כבר? 19. טוב, אז אני מבקש, מי שמוכן עוד ולא הזה, ולא הצביע לתברים, תצביעו, ואנחנו עוברים לסעיף התמיכה של הכדורסל. גם פה, אני אומר כמה מילים לפתיחה. כמה, אני אומר כמה מילים לפתיחה, ואחר כך נפתח את הדיון, ושוב, אני באמת מבקש, הכל ראוי והכל מותר שיאמר, אבל בואו נכבד אחת את השנייה ואחת את האחר. אנחנו ננסה את הנושא של פתיחה, גם אני וגם יובל, שעובד איזשהו תהליך כזה או אחר במליאה. אני אציג בהתחלה את הבקשה, ושוב, אני רשמתי פה כמה דברים שתכף אני אציג אותם, שנאמרו בשלבים השונים של הדיונים. ננסה את השיח, כל אחד יגיד מה שהוא רוצה, ולדעת אני אנסה לקראת הסוף לנסח לכאן או לכאן את ההצעה שנביא לאישור. בסופו של דבר עם הסעיפים הקטנים, כי כנראה שיהיו גם סעיפים קטנים. כרגע מה שאני מבקש להיכנס ולהסתכל, אפשר רגע לשים את זה שנייה? טוב, קיבלת את הסדר יום, כתוב לכם, אני רגע אגיד את זה. הבקשה היא סעיפים ב' וג' שמופיע בסעיף 12. ב', אישור תמיכת המועצה לשנת 2021 לשתי עמותות, 1.5 מיליון שקל. סעיף ג' שכתוב שמה, אני לא אקריא אותו, אבל אני מזכיר למי שלא מכיר, שזה בעצם סעיף טכני שמאפשר בעצם מאוקטובר 2020 כבר להעביר חלק מהתמיכה, כי הכדורסל מתחיל באוקטובר והוא לא בשנה הקלנדרית. אז הבקשה העקרונית היא, כמו לפני שנה, באשר תמיכה של 1.5 מיליון לשתי עמותות. אני רוצה לעבור רגע על כמה נקודות שעלו בשיחות ובדיונים המקדימים, שאני מבקש בין יתר הדברים תתייחסו גם לזה. אני אומר שוב, אני רוצה בסוף לנסות לחבר את זה הצעה להחלטה, אז חשבו שתתייחסו. שאלה, נקודה ראשונה היא, האם למליאה יש אחריות לחלוקה של התקציב בין העמותות גברים-נשים? נקודה שנייה, האם ניתן לייחד מתוך 1.5 מיליון תמיכה סכום מסוים, 70, 80, לא חשוב, סכום מסוים שמטרתו לתת מלגות למחיה לכדורסלניות שיגורו בגליל, רק לכדורסלניות, לא לכדורסלנים, שבמידה מסוימת זה בא לפצות על ההבדל בחלוקה. נקודה שלישית, האם נכון בשביל כולנו לייצר איזשהו קריטריון שמגבלת אחוז מתקציב המועצה, שוב, בשביל להבין את הסדרי גודל, נכון לכרגע, אם מדובר על 1.5 מיליון מתוך 200, למרות שאנחנו קצת יותר מ-200, אז כרגע זה 0.75% מתקציב המועצה, הוא הולך לתמיכה הזאת. נקודה לפני האחרונה, האם נכון לתת גם קריטריון נוסף, שהוא אומר שהוא מגבלת של האחוז התמיכה מתוך תקציב הקבוצה, שוב, כאילו מצב של 2019 הוא שהתמיכה כ-900,000 לגברים, היא מהווה כ-50% מסך התקציב של הגברים, בתמיכה של הנשים, שהיא 450,000, היא מהווה כ-70%, שוב, זו התמונה של השנה האחרונה. אז האם נכון לתת גם קריטריון של אחוז התמיכה מתוך תקציב הפעילות? והנקודה האחרונה שעלתה בדיונים המקדימים, היא להכניס לאישור, אם יתקבל אישור, להכניס סעיף, שאם וכאשר תסיים אחת הקבוצות את הפעילות השנתית בגירעון, יקוזז כל הגירעון בתקציב התמיכה בשנה העוקבת, ככל שתאושר כמה תמיכה בשנה העוקבת. אז אלה נקודות שעלו בדיונים השונים שעשינו עד עכשיו, לפני שאני נותן גם לתמיר וגם לאוז לומר כמה מילים, יובל, אם אתה רוצה בכל זאת לסכם מה שנעשה עד עכשיו בתהליך שכן עשינו במליאה, יובל? אתם שומעים אותי? כן, יובל, שומעים. שומעים, אני שומע אותך מאוד מאוד קטוע פתאום מתחילת הסעיף הזה. לא שמעתי את רוב דבריך. אני אגיד רק בקצרה ש... טוב, כולם יודעים, עשינו איזשהו תהליך, בוא נגיד שגם התהליך לא היה מיטבי וגם הקורונה לא עזרה לו, לא מיצינו אותו, לא עשינו את כל השלבים שחשבתי שיקרו. היו הרבה סעיפים, כמה מחברי המליאה פנו אליי, למה כל כך מעט מהסעיפים שהתחלנו איתם, אנחנו באים עכשיו בחלל לדיון,
אז אני יכול לומר שבמעט שהצלחנו לעשות, אלה היו הסעיפים שהיה נראה שיש יותר חברי מליאה שחושבים שהם סעיפים רלוונטיים לדיון. נצטרך להמשיך בזה בהזדמנות אחרת. נכון להיום אלה הסעיפים שנדון בהם. אני רק רוצה להעיר הערה קטנה. לא שזה כזה חשוב, אבל האחוז תמיכה מתקציב הקבוצה, זה גם אם אנחנו מתייחסים למספרים כמו שקיבלנו, זה לא, לא, אחוזים לא מדויקים, אפשר לחשב את זה, אבל אני רק מזכיר שאצל הנשים נשענים על תרומות של 100,000 שקל אצל הגברים, יש 100,000 שקל לחברי מועדון ועוד 500,000 שקל ספונסרים, שזה סעיף שהוא wishful thinking. יכול להיות שהוא יקרה ויכול להיות שלא, וזה משנה בצורה דרמטית את היקף התמיכה של המועצה בתקציב. עוד הפתיחה שראינו בישיבה האחרונה שעשתה בזום, ביחד עם שתי הקבוצות שבחנו את התקציבים שלהם ושמענו קצת את הדברים, בהחלט ניתן לומר שיש הבדל גם בעלויות של הגברים מול הנשים, אבל יש גם הבדל באיכות תנאים של השחקנים, של השחקניות, של המאמנים של הגברים מול המאמנים של הנשים, והדבר הזה עורר גם איזשהו משהו שהרבה חברים יחסו לזה, בין אם בדיחה, בין אם זה בהמשך אחרי זה, באמצעים יותר פרטיים. זהו, עד כאן. טוב. עוז, תמיר, אתם רוצים להגיד איזה משהו לפתיחה? עוז? כן, שומעים אותי? כן. אהלן, ערב טוב לכולם. שמי עוז, אני מנהל את קבוצת הנשים, זו כבר השנה החמישית. קבוצה משחקת בליגה לאומית, שזו בעצם הליגה השנייה. עשינו, רגע, נלך רגע קדימה, לכיוון הקיץ הקרוב. אנחנו מאוד מאמינים בכוח מקומי. עשינו הסכם גם במכללת תל חי, שאומר ששחקניות עבור, גם שחקניות מקומיות שגדלו במועדון בעצם, מרחיק את הנערות גם של העמותה של המועצה בעצם, יוכלו לבוא, לעשות תואר, לקבל מלגות, להמשיך בקבוצה, לגור פה, אני חושב שזה משהו מבורך. עכשיו בקיץ הזה, הוספנו עוד כוח מקומי, החתמנו את ענבר לברון, מי שמכיר, אחרי הרבה שנים שככה דשגשנו איתה, ובסוף זה התבשל, אנחנו מאוד שמחים בכך, וגם זיו ברטנאי יאמן שם את הקבוצה. רוצים מאוד מאוד להודות למועצה, כל התמיכה שהם נותנים לנו, אנחנו לא רואים את זה כמובן מלאו בכלל, ובאמת מאוד מודים, מאוד מעריכים. כמה נוכחים יש עכשיו, נראה לי יצאו אנשים. צריכים לעשות כמה שיותר גם בשביל הקהילה. בשנה שעברה הגיעו לא מעט אוהדים להר וגיא, מי שמגיע רואה איזה משפחתיות יש שם, כמה כיף לראות במחצית את הילדים שבאים וזורקים לצלטון, ומאוד נחמד ומאוד כיף. ממוצע קהל שהגיע שנה שעברה משהו כמו 150 אוהדים כל משחק, אני רואה את זה כאירוע תרבותי לכל, אירוע תרבות לכל דבר, וזהו, משתדלים לעשות הכי טוב שאפשר באמצעים שיש לנו. טוב, אני רואה שמיכל, את איתנו, אני שהצטרפת? כן. מיכל, אז בואי תגידי גם עד כמה מילים על הקבוצה, אם את תחוב מוכנה. מה הפספסים שאני לא אחזור על הדברים שעוז כבר אמר? לא, תשתדלי לא. עוז דיבר על הפעילות ועל החשיבות, ועל זה שענבר לברון חזרה, ועל זה שזיו מאמן, ושהוא מאוד מודה למליאה על התמיכה, שזה לא רואה את זה כמובן מאליו. אוקיי, ואני אמשיך את הדברים ואגיד שמאוד חשוב לנו החיבור לגליל, החזרה של זיו, התאמצנו מאוד להחזיר את זיו, רצינו מאוד להחזיר את זיו, החיבור לגליל חשוב לנו, יש פה מאמן שהוא איש חינוך ועם ערכים גבוהים, וזה חלק מאוד חשוב, נדבך מאוד חשוב מכל מה שאנחנו מנסים לשמר עם הקבוצה.
המטרה שלנו זה להוציא את הילדות מהמסכים ומתוך הבתים ולהביא אותם ולקדם אותם אלינו. הקבוצה הזאת חייבת לשאוף כמה שיותר גבוה וכל הזמן להיות הכי טובה שאפשר, בשביל להמשיך לעשות את מה שאנחנו יודעים לעשות הכי טוב. טוב, תמיר. אהלן, ערב טוב, שומעים אותי? כן. יופי, שלום לכולם. מתחבר סך הכל לרוב הדברים שנאמרו בצד של אנשים. אנחנו אחרי אמנם תקופת קורונה וקצת אי-וודאות לפנינו לעונה הקרובה, אבל בכל זאת אני חושב שבעזרת המועצה וספונסרים והקהל, אנחנו נוכל לעמוד במטרות שלנו גם בעונה הקרובה וגם בשנים הבאות. ממשיכים לבנות סגל, צעיר, ברק פלג וזיו ברטנה, אני חושב שני מאמנים שהוחתמו בשתי הקבוצות, אנשים ערכיים, דעתי דמויות חינוכיות מאוד, קרב הציבור. אני חושב שאנחנו יכולים לראות עצמנו קבוצה מאוד מאתגרת, למרות המרחק שלה מהמרכז, למרות האתגרים שעומדים בפנינו, עלויות יותר גבוהות של שחקנים, אנחנו צריכים להזכיר להם רכבים, אנחנו צריכים להזכיר להם דירות, זה לא פשוט להביא פה שחקנים, עדיין אני חושב שאנחנו יכולים להעמיד פה קבוצה ראויה גם בעונה הקרובה, ואני חושב שהקהל איתנו, ככה בשביל קצת לסדר את הראש, בעונה האחרונה היו לנו 400 מנויים, שזה הכי הרבה שהיה מאז הגלגול הקודם של הקבוצה. 600-800 אוהדים, כל משחק מצטרפים אלינו. מדהים פשוט לראות את הילדים והילדות שמגיעים יחד עם ההורים שלהם, אירוע תרבותי, לדעתי הכי גדול בגליל השוטף. לדעתי אסור להפסיק את ההצגה הזאת. מקווה מאוד שהמועצה תמשיך ותתמוך בנו. וגם עלו כמה נקודות של אנשים, אני ככה אתייחס בקצרה, אנחנו עובדים ביחד ואנחנו בקשר כל הזמן, אנחנו משתדלים לראות את הקשיים אחד של השני, ואנחנו הצענו איזשהו מתווה, שאם המליאה תאשר אותה, אנחנו נשמח להתקדם איתו, של אנחנו רואים מה המצב שלנו היום, המצב התקציבי, והצענו לאנשים במשך שנתיים להעביר 50,000 שקל מתוך הסיוע של המועצה, זאת אומרת 25,000 שקל בעונה הקרובה, עוד 25,000 שקל בעונה הבאה, אנחנו נדע לעמוד בזה, הספונסרים איתנו, ודעתי זה יעשה אפקט מאוד גדול אצל אנשים, פגיעה קטנה אצלנו שנדע להתמודד איתה, דרך הורדת שכר שחקנים, וכל מיני סעיפים כאלו שאנחנו יודעים לעמוד בהם, ואם המליאה תאשר את זה, אז אנחנו נתקדם עם המתווה הזה, זהו. כן, חברים, אז תנסו לעשות סימנים, או בצ'אט, להגיד שאתם רוצים לדבר, או לעשות סימן, ואנחנו ניתן לכל מי שרוצה לדבר. כן, שלומי מירון, תשחרר. פתחתי את זוהר, אני פותח אותם, הם נועלים את עצמם. אז מה אתה, שלומי, אתה יכול לפתוח את עצמך? זוהר יכולה לדבר. זוהר. אני יכולה להתחיל? כן, בבקשה. ארז, רשמתי אותך, ארז. קודם כל אני מברכת ובהחלט ממליצה להמשך תמיכה בשתי הקבוצות. אני אבל קשובה לרכשי הציבור האזורי, ואני חושבת שלאור הרבה דברים שגם נכתבו וגם נשאלים באזור, אני חושבת שאנחנו צריכים לבקש מינוי של מבקר להתנהלות הנהלת הגברים בכמה אופנים, בטח ובטח חברי הנהלה שיש להם קשר עסקי כזה או אחר, או רצונות כאלה ואחרים, זה לא נהוג, זה לא נהוג, אני יודעת. אבל לגוף שתומך כלכלית בסכומים כאלה, יש לגיטימציה גם מול הציבור, לבקש את המבקר שיבדוק את התנהלות, את ההתנהלות. אני יודעת, שמעתי שזה כבר היה בגליל עליון, אומרת לא הייתי אז, לא יודעת בדיוק מה קרה שמה, אבל יש יותר מדי מעורבויות של אנשים, לא רק מהגליל העליון, בקבוצה, עם כוחות שמשפיעים, ואני חושבת שאנחנו צריכים לראות שזה לא קורה. אז מינוי מבקר במקביל נראה לי לגיטימי ביותר. טוב, שלומי, אחר כך ארז. שלומי, אתה יכול לתת את עצמך? כן, אני לא פתוח. אוקיי, כן. כן, תודה. אני רוצה לומר שאני הגעתי אחרי לא מעט שנים של דיונים בנושא הזה, הגעתי למסקנה שמועצה אזורית גליל עליון
לא צריכה לתמוך בקבוצות מקצועניות. את הכסף, או חלק מהכסף הזה, צריך לעבור לעמותת הספורט, ששם ישחקו כל הילדים, ואני נגד המשך הפעילות הזאת. אני חושב שצריך לתת להם את האפשרות ל-2021, ואולי אפילו 2021-2022, כדי לסיים את ההתחייבויות והחוזים, ולא להמשיך מעבר לזה. תודה. רגע, אז רק בשביל להבין לגבי השנה הזאת, מה אתה מציע? אני מציע להמשיך ולתמוך בהם, 2021, אבל צריך לחשוב כבר על השנים הבאות. הבנתי. אני מתנגד שנמשיך ונתמוך בקבוצות מקצועניות. אוקיי, ארז, שוב, מי שרוצה שעשה לי סימן, אני ארשום אותו. אני רואה על המסך, אבל בבעיה, אני בישיבה אחרת. ארז, אופיר, וירנתן ואורי. אוקיי, כן, ארז, איתך. שומעים אותי? כן. יופי. אני רוצה להוסיף, אני רוצה להצטרף לדעה של שלומי לגבי אישור התקציב הנוכחי וחשיבה מחודשת רצינית לגבי התקציב הבא. אני רוצה להוסיף אבל הצעה לדיון, אני פשוט יודע שיש מלאי מוגבל של הצעות לדיון הזה, אבל אני רוצה להציע הצעה נוספת לדיון הזה, שזה להגביל באופן מסוים את התקצוב של הזרים מתוך האחוז בו המועצה משתתפת. והרציונל מאחרי ההצעה הזו זה להגדיל באופן ניכר את המקומיות של הקבוצות, את מתוך לוקל פטריוטיזם של האזור הזה, וזה מתוך ויז'ן רחב יותר של להפוך את הקבוצה הזאת לחממה המובילה בישראל לשחקנים ישראליים, שאנשים יגדלו פה וימכרו בהרבה כסף הלאה. זה יכול להיות גם ויז'ן כלכלי, גם ויז'ן חברתי, ואני ננסה הקבוצה וננסה לקדם את זה פשוט. אופיר, אחר כך יונתן. אופיר, אחר כך יונתן. אני חושב שכל הנושא הזה של סביב הקבוצה, שיש לנו מגבלה לפקח ולדרוש לצאת בדרישות כאלה ואחרות מבחינת התנהלות הכספית, מאמן כזה או מאמן אחר, כאשר הנציג האחרון שהיה בידינו היה מאמן, שהיה מאמן מכפר בלום לטובת העניין. הנציג האחרון מטעמנו, שישב שם בעמדה בחירה כזאת או אחרת, הוא כבר לא שם, ואני לא יודע למה הוא פותר וזה בכלל לא מעניין אותי, אבל הוא היה נציג שלנו בתוך הקבוצה, ולנו אין יכולת לשאול בכספים ובצורה שהדברים מתנהלים. אני חושב שזה מבחינה ציבורית, זה חלוטין לא תקין. זה הסיפור הזה שמספרים לנו שבאים המון אנשים לשם, יכול להיות. החלק הירי הוא לא שלנו, גם חלק גדול מההנהלה של הקבוצה, הם לא אנשים מהמועצה שלנו. אנחנו לא אמורים לממן, רוצים לממן משהו אזורי, שהאזור כולו יהיה שותף. כל זמן שהאזור כולו לא שותף, אין סיבה שאנחנו נמשיך לתת כספים וללא שליטה בהם. לא רואה שום סיבה. יונתן, אחר כך אורי. אורי הלך לישיבה. מה אורי? אורי הלך לישיבה אחרת, הוא יחזור בהמשך. אז יונתן, ואם מישהו עוד רוצה, אז גם כמובן. כן, יונתן, אנחנו איתך. אני קורא לתמוך. אבל. אני יושב, כן. אני קורא לתמוך בשתי קבוצות הכדורסל, בתמיכה שאנחנו מציעים כאן. מדובר על אירוע תרבותי שמושך אליו קהל סדר גודל ממוצע ביחד שתי הקבוצות של בין 600 ל-800 אנשים פעמיים בחודש לפחות, שמגיעים בין אם זה למגרש בכפר בלום ובין אם למגרש בהר ברכה. בדיוק כמו שאנחנו לא בוחני כליות ובודקים מי המינויים שנהנים מסל ההצגות המסובסד של המועצה בכפר בלום, אנחנו לא בודקים לאיזה מועצה הם שייכים, אלא שמחים שיש לנו את היכולת לתת דבר כזה. אז לא לבחון כליות פה. מדובר פה על אירוע שמושך הרבה מאוד אנשים, גורם למשיכה לילדים, גורם למפגש של הרבה אנשים מהגליל. אני חושב שהדרישה של זוהר לביקורת היא דרישה שהיא נכונה,
אבל זו דרישה שקיימת בתנאים לתמיכה שאנחנו צריכים לדרוש מכל גוף שדורש מאיתנו תמיכה. כל גוף שדורש מאיתנו תמיכה, הקריטריונים צריכים להיות זהים לחלוטין. לא לנו להתערב בשיקולים המקצועיים. הזוי לי לגמרי שאנחנו חושבים שאנחנו יכולים להחליט מי יהיה המאמן של הקבוצה, מי יהיו השחקניות של הקבוצה. הקבוצות האלה מהוות בהחלט קריטריונים שנאמרו במבחני התמיכות שלנו. הרבה מאוד אנשים מהמועצה שלנו נהנים מהקבוצות האלה. בקבוצת הגברים יש ילדים שלנו שמשחקים שם. אבישי לא היה השריד האחרון של אנשי הגליל בקבוצה. בקבוצת הנשים יש בנות שלנו שמשחקות. אני חושב שזה לחלוטין עומד במבחני התמיכות. זה לא עומד במבחני התמיכות, בדיוק כמו לכל גוף אחר שאנחנו דורשים, אז לא לתמוך, אבל לא לעשות כזאת התערבות מעבר לבדיקה של מסמכים שאנחנו דורשים. טוב, יובל, ואחר כך תורה. טוב, אני אנסה לדבר בקצרה, רק בהתייחסות לסוף של מה שאמר יונתן, ברור לגמרי שאנחנו ב-50 אלף שקל שאנחנו תורמים ליד שרה או לריף כזיב, אנחנו לא יכולים להשוות למיליון שקל שאנחנו תורמים לקבוצת הגברים, לא ב... אתה דורש מהם גילוי נאות? לא, זה לא קשור בכלל לגילוי, זה קשור לכך... בואו, תדעו לי את העסק, בסדר? יובל, תמשיך. זה קשור לכך שאין לנו בעיה של בקרה תקציבית וביקורת תקציבית שנתית. יש בעיה עם החלטות מקצועיות שנעשו במהלך השנה, נובעות משתפנות ומרצון טבעי של ספורטאים, לא לראות בעיניים ולעשות את הכי טוב כדי לעלות ליגה או כדי לנצח את המשחק הבא, ועושים תוך כדי זה החלפת שחקנים ושדרוגים וכו' וכו', והולכים ומגייסים את הציבור, זה יפה, והולכים ו... אני מניח שאתם מדברים גם עם הנהלת המועצה, כי זה גם יפה, הכל בסדר, בסופו של דבר, אבל מייצרים החלטות מתנגשות עם התקציב. אני מה שידוע לי, ואני אגיד את זה בקבוצה, מה שידוע לי, גם השנה, הקבוצה של הגברים ביודעין הייתה אמורה לגמור בגרעון, כדי לשפר באמצע העונה את המצב והסוף השחקנים, הקורונה הצילה את העונה, חתכה את ה... רצונות, ועכשיו הם מראים יתרת זכות. אני חושב, במוצאת השנים, באמת, הרבה מאוד שנים אני מנהל את השיח הזה על קבוצות הכדורסל, אני היום מבין את האיכות התרבותית של הדבר הזה, זה ראוי, זה בסדר, הכל בסדר. מה שלא בסדר, זה הסדר גודל. מה שלא בסדר, זה שאנחנו פעם אחת אומרים, אנחנו מקציבים תקציב, אחרי זה שיש גרעון, אנחנו אומרים, חבר'ה, זה אנשים שלנו, חייבים לחסות את זה. ואז מכסים את הגרעון. ואז שנה הבאה חסר תקציב, כי מחזירים קצת גם פורסים לכמה שנים, ואז תקציבים את התקציב עוד פעם. אני התחלתי את הקבוצה הזאת במליאה לפני כך וכך שנים, שהפועל גליל עליון עברה לגלבוע, התחלנו קבוצה ששתי הקבוצות קיבלו משהו כמו 700 אלף שקל או משהו כזה, והנה תראו, אנחנו במיליון וחצי, זה לא מספיק, וזה לא יספיק, כי רוצים לעלות ליגה, ואני אומר שהמצב היום הוא, לפחות הפשרה שאני מוצא בתוך עצמי, זה שהייתי אומר, היינו נותנים לגברים 0.5 מיליון שקל, היינו נותנים לאנשים 0.5 מיליון שקל, ושכל אחד יעשה עם זה את הכי טוב שהוא יכול, בלי לחסות גירעונות, בלי כלום. אני לא מבין למה אנחנו מקבלים משתי עמותות שרשומות ברשם העמותות כעמותות שונות. אנחנו מקבלים תקציב מאוחד, זה לא ראוי, אנחנו עובדים על עצמנו בעניין הזה. אנחנו רוצים להסתיר את הבושה שלנו, שאנחנו עושים פה איפה ואיפה בין גברים לנשים. לא ענייננו על מה מוציאים, וגם לא ענייננו שגברים יותר יקר מנשים. אני חושב שנשים היום מקבלות מיליון שקל, היה לנו קבוצה הישגית בליגת העל במקומות הראשונים. ליגת העל במקומות הראשונים. אז הגברים היו בירד 500 אלף שקל, גם זה אפשר לדבר. מי אמר שהגברים, הם מביאים את השחקנים כשהם בליגה העליונה? הנשים יכולות להביא, הקבוצה של הנשים מתנהלת בצורה הרבה יותר קהילתית, הרבה יותר תומכת שחקניות ומקומיות, ורואים שם שגם האמביט, מי שמעורב שם זה הנשים שלנו, זה מה-DNA שלנו. והנה אנחנו ממשיכים להחליש אותם, אנחנו שמענו בשיחה הקודמת שהם מנקים לעצמם את הבגדים, והמנהלת מנקה להם את האולם, וזה פשוט בושה, אני פשוט מתבייש במציאות הזאת שאנחנו אומרים, כן, כן, זה בסדר, כולם ככה. כולם
מקטינים את הקבוצות של הנשים ושמים את כספם על הגברים. זה אותי זה מבייש להיות חלק מהדבר הזה, בטח ברמה הציבורית, אבל גם אישית, אם הייתי תורם קבוצות כדורסל, זה מבייש. אני חושב שאנחנו צריכים, אחרי כל הלופ הזה שעשינו עם הבחינה ועם הערכים ועם הזה ועם פה, להגיד, אנחנו רוצים איך כסף רוצים בכדורסל, כי זה חשוב בגליל העליון, זה אירוע תרבות, זה אירוע מכונן, זה יופי, הכל טוב ויפה, שמים מיליון שקל, כי זה מה שהמועצה יכולה להרשות לעצמה, וזה מה שראות לשים לכל היותר, לפי דעתי, וזה עם המון רצון טוב לשים מיליון שקל, זה לא, יאללה, 20-30 אלף שקל, ולחלק את זה חצי חצי, ושכל קבוצה תעשה את הכי טוב שהיא יכולה אחרי זה, עם ספונסרים, ועם מאמנים, ועם שחקנים, מקומיים ולא מקומיים, שעשו מה שהם רוצים. ברגע שאנחנו מכניסים את היד כל כך עמוק לכיס, וגם אחרי זה מכסים את הגירעונות, אני חושב שאנחנו נמצאים במצב שאנחנו מבקשים יותר צביטה, והבנתי, זה עמותות, ואי אפשר לשלוט בהם, ואי אפשר להיכנס להם בעניינים. בסדר גמור, צריך להתפין את החשיפה שלנו מולה. זאת דעתי. אני מציע להחליט, לעלות להצבעה, שבלי שום פרמטרים ובלי שום כלום, אנחנו מחלקים חצי-חצי את התקציב, כל תקציב שלא נחליט, נחליק אותו חצי-חצי, ושאנחנו, אני מציע שאנחנו נחליט בזאת, שבמידה וקבוצה מגיעה לגרעון בסוף עונה, זה יורד לה מהתקציב של שנה הבאה, ככל שנאשר לתקציב בשנה הבאה, זה ירד לה בבת אחת מהתקציב של שנה הבאה, זאת אומרת, היא תשלם, אנחנו נעשה את חובותיה, והיא אחרי זה תתמודד עם ההפקרות של איך שהיא התנהלה. זה הצעתי. יונתן, תורה, אחר כך עובד, אחר כך זוהר. כן, תורה. רוח הדברים של יובל היא פשוט מקוממת, ואם הייתי שרבה, אני אפילו הייתי צועקת. זה פשוט מעצבן, כל הזמן החשדנות, כל הזמן נגד, כל הזמן יש משהו. חבר'ה, בואו, יש הנהלה חדשה. זו לא אותה גליל עליון שאנחנו מכירים אותה לפני 15 שנה ו-20 שנה, ומי שמכיר גם לפני 30 שנה. זה קבוצה חדשה, זה יש שם מנהל חדש, יש אנשים שלקחו אחריות, אנשים שעובדים בהתנדבות, אז קודם כל נכבד אותם. נכבד גם את הנציג שלנו, אורי גרינברג, שהתנדב להיות שם בתוך ההנהלה, ולראות ולהביא אלינו את הדברים, והוא מביא, הוא נמצא, הוא מקדיש מזמנו, אי אפשר כל הזמן לזרוק את העגבניות על שני הציבור. אז זה דבר ראשון שהוא פשוט רוצה לומר את זה. ללכת עכשיו עם ההצעה של יובל חצי-חצי, זה נורא הומניסטי, ממש הומניסטי. רק כפי שהוסבר לנו בישיבה המקדימה שהייתה, שהוזמנו כל החברים, ולצערי לא הגיעו כולם, שפשוט אנחנו נחליט להרוג קבוצה אחת. אז אם נחליט, אז בואו נחליט ישר, למה אנחנו צריכים לעשות את זה בשלבים, למה אנחנו צריכים לראות אותה שיגוס. קבוצת אנשים הציגה את הצרכים שלה, היא הציגה את הדברים שלה, היא אמרה שהיא יכולה להסתדר, אם צריך אולי להעביר פה עוד 50 אלף או 50 אלף לנייד. הם יודעים לדבר אחד עם השני, הם גילו חברות, הם גילו באמת דבר של עבודה משותפת שכולנו שוב צריכים ללמוד מהם. על אחת כמה וכמה, שהאולם ספורט, שמי שראה בתקציב, הוא חלק בלתי נפרד מתקציב של הקבוצה הבוגרת, הוא האולם של המועצה. המועצה לא מסבסדת ולא עוזרת באולם. היא לוקחת להם, אני לא יודעת, כמה 100% או משהו, אבל היא לוקחת להם סכום יפה על השימוש, מה שלא קורה בארבע גל. בואו ניקח את זה גם בתור איזשהו פרמטר. יחד עם זה, נראה לי שאנחנו כל הזמן רוצים להתערב בניהול של העמותות. העמותה פועלת כחוק העמותות, חוק העמותות יש לה מבקר, יש לה פיקוח, היא חייבת לתת דוחות, אוי ווי ווי לה, אם היא לא תעמוד בדוחות, היא עומדת בכל הדברים של המבקר, ולכן אנחנו רק יכולים להגיד, אוקיי, בואו נראה, זה מה שאנחנו רוצים, שיכנסו יותר, צעירים שלנו, אני אפילו תומכת במה ששלומי אמר, מי אמר, לגבי הקבוצה הזאת, לעשות את זה, איזשהו קאדר כזה, קולג' של נוער, או נערים, או קצת יותר בוגרים עד אחרי צבא, באמת, לפתח פה משהו שהוא יהיה ייחודי של הגליל, יחד עם זה, אפשרות לשחק כקבוצה בוגרת, בליגה הכי גבוהה שמגיעו מבחינת תחרותית. וקבוצה שלא מגיעה מבחינת תחרותית, היא פשוט נופלת, ואחריה כל הקבוצות כמו דומינו נופלות, כי אין שום דבר שימשוך אותם הלאה והלאה והלאה. אני לא ראיתי אף אחד מפה שקם, ובדק את מרכז קלור, כמה ילדים מדישון ורמות נפתלים מנגנים שם. אני לא יודעת אם הם נגנים, אני רק אומרת.
זה לא 100% של הילדים שנמצאים שם, זה ילדים של מועצה אזורית גליל עליון. ולכן, אני אומרת, אנחנו לא יכולים להשיק, איך אומרים, הסתכלות אחת על כדורסל, כי יש לנו משהו נורא יצרי ומשהו סנטימטל שעוד אנחנו לשנים קודם, אנחנו כבר התמלאנו בכל מיני רעלים, ולהשיט את זה דווקא היום על קבוצה כדורסל. אז אני אומרת, בואו ניתן לקבוצה הזו לפעול. אני כן מקבלת, ואני חושבת שזה חשוב, וזה למנהלים. לא להיכנס לגרעונות. ניהול זה לא כניסה לגרעונות, עם כל הכבוד. כל גירעון שיהיה, בהחלט מקובל עליי, שזה בא חשבון התקציב הקודם, המועצה לא באה לחסות גירעונות, או ניהול שלא נכון, או מסיבה כזו או אחרת. שיגייסו כספים, שיעבדו את הגשה, שיצמצמו, זה על הכיפק. אני חושבת שאנחנו היום צריכים לתת תמיכה לקבוצה, צריכים לתת תמיכה לאנשים שעושים את העבודה, אנחנו צריכים כן להצביע בעד בקשב הזה, יחד עם זה אנחנו צריכים למשור עוד, לא לחכות לשנת התקציב הבאה, עוד אבן דרך, כל רבעון, כל חצי, לקבל דיווח מה קורה, שאנחנו נהיה עם אצבע לב, שלא נראה משנה שנה נגיד, אוי, איך לא ידענו. אנחנו נקבל דיווח, אנחנו נדע. זה יכול להיות דיווח בכתב, זה יכול להיות דיווח בעל פה, זה יכול להיות במליאה, זה יכול להיות בממשר, אבל דיווח מה שקורה, לרבות השימוש בנציג שלנו שנמצא שם בתוך ההנהלה. אז קדימה חבר'ה, בואו נפתח את הלב, ונעשה את הדבר הכי טוב שאנחנו יודעים. עובד, ואחר כך זוהר ליפקין עוד פעם קצת לדבר. כן, עובד. עוז, אני ראיתי שאתה רוצה ואתה תדבר, אל תדאג. כן. עוז רצה להגיד כמה דברים, אולי היה לו משהו ששווה לנו לשמוע לפני שנמשיך? אנחנו נשמע גם את עוז, אל תדאג. אם ככה אתה אומר, אז אני לא דואג, יורה. כמה דברים, קודם כל אותי שמח לשמוע גם מיוז וגם מתאמיר על שיתוף הפעולה שיש בין קבוצות הגברים לקבוצת הגברים וקבוצת האנשים, ושיש שם הבנה לגמרי לצרכים של כל אחת מהקבוצות. אחרי הדיון שעשינו בפעם שעברה, התקשרתי, דיברתי עם עוז, כי אני בגישה שלי באמת אמרתי, בוא ניתן יותר לנשים ופחות לגברים ונעשה חצי-חצי, ועוז אמר, תקשיב, הצרכים שלי הם אחרים משל הגברים. ובסופו של דבר, אני מניח שההיכרות שלו עם הדברים היא טיפה יותר טובה משלי. ובגלל זה אני יורד קצת מהעץ הזה שהייתי עליו, ואני משתכנע. מה שעוד השתכנעתי, וזה כשקצת דיברתי עם חברים שיש להם ילדים בקבוצות הילדים ובקבוצות הנוער, שניסיתי להבין כמה הקבוצה הזאת, כמה הקבוצות של הנשים ושל הגברים, באמת נותנת פה איזושהי דוגמה, ובעצם נותנים לילדים מוטיבציה להמשיך ולהתפתח, ובהרגשה שלי, אני השתכנעתי שיש לזה ערך מאוד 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 גדול. ופה בעיניי הערך שחשוב למליאה ולמועצה, זה מה אנחנו נותנים לילדים ולנוער סביב הקבוצה הזאת. זה נכון, יש לזה עוד ערכים מוספים, כמו הגאווה האזורית והקהל, ואלה שצועקים בקהל, אני לא מתייחס פה למישהו אישית, יונתן, אבל גילה באופן כללי, ואני חושב שזאת הנקודה, שלושה דברים אחרונים, קודם כל המטרה היא בהחלט לא ליגת העל, וגם כשהקבוצה תבוא ותגיד כמה זה חשוב, אז לא בגלל זה אנחנו נשים יותר כסף, וזה נכון שהאזור לא תומך כמונו, אבל זה לא המקום היחיד שהאזור לא תומך, אני מציע שנסתכל פה על הצד של מה אנחנו רוצים לעשות, וזה אלך גיורא, לראות איך אפשר פה עם ראשי המועצות והעיריות כאן באזור, לנסות לשים אותם בסביב אותו שולחן, אבל לאו דווקא בגלל זה לא הייתי תומך. ודבר אחרון, תפקיד המליאה הוא לא לקבוע את ההרכב, מי עלה בחמישייה ומי התלבש וישב על הספסל, מי המאמן ואיך מתנהלת הקבוצה. הקבוצה, קבוצה מנהלה, זה עמותה שמתנהלת, ומתנהלת כמו שצריך, וקבוצה רוצה להתנהל. שבו מגיע לתנהלת שבגלל שהילד שלי, במקרה שלי זה קל, יש לי רק בנות, הילד שלי אם הוא לא יעלה בהרכב, אז בגלל זה לא נאשר את הכסף. ואני, בפרט התונה, אני בהחלט, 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 תומך להמשיך את התמיכה הכספית בקבוצה. זוהר, ליפקין.
קודם כל, גיורא, יש לי תחושה שאנשים לא שמעו את הפתיח שלך לגבי ההצעה הנהדרת, שאני מאוד מאוד תומכת בה למלגות לנשים שמגיעות לצפון, שדיברת בהתחלה, יש לי תחושה כי אף אחד לא התייחס לזה, אז אם תוכל לחדד את זה. ודבר שני, אני בהחלט חושבת שלגיטימי, שבן אדם כמו כפיר מעוז, ואני אומרת פה את השם ומוציאת הפיל, כפיר מעוז שעניינו זה הבן שלו בנוער, לא יהיה בהנהלת הקבוצה, הוא לא מגליל עליון. מבחינתי, חבר'ה, יש באמת באמת גבולות, ועם כל הכבוד להכל, שיתן מהנהלה כפיר מעוז, נזק מספיק הוא עשה באזור הזה. ושישב בבית ולא ינהל לנו את הנוער מרחוק, ובשלט רחוק את כל הדברים. זאת כל בקשתי. חוץ מזה אני חושבת, תמיר, שאתה עושה עבודה נהדרת, והשיתוף פעולה עם עוז, זה פשוט כיף לשמוע. אני יכול להגיד כמה דברים? כן, בהחלט, אבל מבקש גם ממך וגם מתמיר, זוהר אמרה מה שאמרה בחברת לאה וזכותה המלאה, אבל לנושא הזה לא להתייחס, בסדר? כן, עוז. כן, שמעתי והקשבתי באמת לכולן. אני רוצה באמת רק לחדד מבחינת קבוצת הנשים. קודם כל, אנחנו שואפים כל הזמן שמאמן קבוצת הנשים ומאמן נערות א' יהיה אותו מאמן. השנה, לצערנו, לא הצלחנו. בשנה שעברה היה את שי זרצקי שאימן את שתי הקבוצות. אנחנו חושבים שזה אבן מאוד מאוד חשובה בבנייה שלנו, לשלב כמה שיותר שחקניות מפה. אנחנו כל שנה גם מנסים להחזיר גם שחקניות מקומיות שנודדו להם למרכז הארץ וכאלה. זה באמת העניין המרכזי שלנו, של להיות כמה שיותר פיור בגליל, וכמה שאפשר, כמובן עם חיזוקים מבחוץ. ב' לגבי ליגת העל, לא ליגת העל, אני רק רוצה להזכיר שבשלוש שנים האחרונות היה לנו פעמיים אופציה לעלות לליגת העל, פעם אחת בגלל שראשון לציון היה להם עוד קבוצה, ועזבו, לא משנה, לא היה לכם בפרטים, אבל אנחנו לא הסכמנו לעלות, כי אנחנו חושבים שבאמת שעד שלא יהיה לנו שלד, אנחנו כן החלום שלנו להיות שם, שלא תבין לא נכון, אבל עד שאין לנו שלד מקומי ואיכותי שיבוא ויגור כאן, ואנחנו בדרך לשם, זה לאו דווקא המטרה העיקרית שלנו להיות בליגת העל. אנחנו לא רוצים לדלג על כלבים עם שחקניות שבאות מבחוץ וכאלה, אנחנו רוצים משהו אמיתי ומקומי, ושאלה כמה שיותר המשכיות. לכן גם אני חושב שההסכם עם תל חי הוא מאוד משמעותי בקטע הזה, כי יש לנו גם דוגמאות ששחקניות שבאו מהמרכז התחילו לעשות פה תואר, ובסוף הן באות ונשארו לגור כאן, וממשיכות אולי לתואר שני בתל חי, ועובדות כאן בעוד עבודה, ואני חושב שזה מאוד חשוב, ובאמת, באמת חשוב לי להגיד שהעניין המקומיות פה הוא מאוד מאוד חשוב לנו, גם השחקניות שהיו שנה שעברה, ממחלקת הנוער, הנערות בעצם שיחקו חלק מאוד גדול של דקות, והיו חלק אינטגרלי מהקבוצה. אני יכול להתייחס כמה דברים? כן, תמיר, בהחלט. תודה. שואלים אותי תוך כדי, ובאמת שאלו בשבועות האחרונים ככה על ההשפעה של הקבוצת בוגרים על החבר'ה הצעירים יותר. קודם כל, אני הולך למחלקת נוער. מהלך כל השנה, החבר'ה מהנוער עוזרים לנו באימונים. המאמן שלנו יודע שזה חלק מהמטרות של הקבוצה, ומשתף שחקני נוער באימונים, לדעתי זה מעלה את הרמה המשמעותית של הנוער. הם יודעים שזה חלק מהעסק, וגם השנה אנחנו נקלוט שחקני נוער, וגם למשחקים, לא רק לאימונים, גם למשחקים. דבר שני, בבית ספר לכדורסל, עשיתי איזושהי בדיקה לראות כמה זה משפיע על החבר'ה הצעירים, בדקתי עם המאמנים, הקבוצה הבוגרת, כמה זה רק לבוא למשחקים, זה הרשמה לחוגים, אז ככה, הבית ספר לכדורסל גדל בארבע השנים האחרונות מ-100 ל-300 ילדים. בעיניי מאוד משמעותי, ואנחנו רואים את זה גם כשהם מגיעים לאולם למשחקים, וכמה, מה זה עושה לילדים. סתם, ככה לדוגמה, בשבוע האחרון דיברתי עם כמה אמהות שמספרות על מה זה עושה לילדים לבוא למשחק כדורסל, לעלות יחד עם השחקנים לפרקט, איך זה משנה להם את החיים, איך הם רואים את הספורט, איך הם עוזבים את המסכים, איך הם מגיעים לאימונים ונרשמים לחוגים. בעיניי זו השפעה מאוד מאוד חזקה, זה גם בנים וגם בנות.
זה ככה בצד של הילדים והקבוצות נוער. מבחינת פעילויות קהילתיות, מהלך כל השנה, כמעט מדי שבוע או פעם בשבועיים, אנחנו יוצאים לפעילות קהילתית בבתי ספר וביישובים. זאת אומרת, השחקנים יודעים שהם חתומים בחוזה שלהם, שזה חלק מהעבודה שלהם. זה לא מתנדבים, חלק מהעבודה שלהם בחוזה, זה להשתתף בפעילויות קהילתיות שאנחנו מציבים להם במהלך העונה. בעיניי גם זה איזשהו חיבור לקהילה שהוא חשוב, ואנחנו נמשיך לעשות אותו עם תוכנית שנתית, וגם עם אנשים, לא נעשה את זה ככה בנפרד, דיברתי עם עוז, נעשה פעילויות קהילתיות יחד עם הקבוצת נשים, שלא יראו איזושהי היררכיה בין הגברים לנשים או איזשהו הבדל. מבחינתנו שתי הקבוצות האלה הם מודל לחיקוי של החברה הצעירים, וכך גם ימשיך להיות. זהו, אז אם אנחנו רואים את הערך המוסף של הקבוצה הזאת, בעיניי זה לא רק ההופעה הזאת, זה השפעה על הדור הצעיר, זה השפעה על האקדמיה לכדורסל, שמגיעים לפה, שחקנים רוצים לבוא לגליל ולהשתתף פה בקבוצות נוער, ולבוא לבית ספר עמק החולה וארבע גיא, להיות פה באזור, ואנחנו בעיניי חייבים להמשיך את הדבר הזה, למרות כל הביקורת וכל הדברים שנאמרו פה בצד האישי, אני בכוונה מחזיר לדיון הערכי, ולדעתי שם אנחנו צריכים להישאר, ואני מקווה שנצליח לתמוך בזה גם בשנים הבאות. כן, חברות, חברים, עוד מישהו רוצה להוסיף, להעיר, לשאול, להציע? כן, צביקה. שחררת אותו? לא משוחרר. רגע, צביקה, חכה. צביקה, זה המספר טלפון שם, נסרול. 467-40-28. שלומי, פתוח. לא, על יד שלומי. מה אתה צריך לגרור? עזוב את זה. שומעים אותי? כן, צביקה, שומעים אותך. תראו, אני חושב שצריך לתמוך בקבוצות הכדורסל, אבל מה שאנחנו צריכים להחליט במליאה, שלא כל שנה נבוא ונתחיל להתווכח אם זה מיליון, מיליון וחצי, חצי מיליון, כי הדבר הסלמי הזה כבר מתגלגל כמה שנים. היה 400, 600, 800, מיליון, עכשיו מיליון וחצי. אנחנו צריכים לקבוע תקרה, כמה אנחנו מוכנים להשקיע בקבוצת הכדורסל, כל שנה, שהם ידעו כמה יש להם, וזהו, ולא יוקר, ושנה הבאה הם יבואו, ירצו 2 מיליון. שנה אחרי זה הם ירצו 3 מיליון. הקבוצה הקודמת של גליל עליון הייתה בגירעון של 17 מיליון. האם אנחנו רוצים להגיע לשם? לכן אנחנו בתור מליאה צריכים לקבוע את התקרה. כמה אנחנו מוכנים להשקיע כל שנה בקבוצה? והיתר שהם יצטרכו לדאוג להם, שיביאו בחשבון, בהכנסות שלהם, לא יהיה להם קהל. קורונה פה לא יהיה קהל, לא יקנו מינויים. אז צריכים את זה בחשבון. לכן אנחנו צריכים להחליט שאנחנו תומכים במיליון, ושהם ידעו גם בשנה הבאה יהיה להם מיליון, ובעוד שנתיים, וזהו, ועל זה צריכים לבנות. ולא כל שנה נריב אם זה מיליון או מיליון וחצי. זה מה שצריך לעשות. זיקה, כמה שנים אנחנו בתוך זה? אנחנו בתוך זה כבר קרוב ל-6 שנים. לא, מה, יפה. עוד לפני גיורא אנחנו בסרט הזה. אולי לא הרגשת... זה התחיל ב-400, זה התחיל ב-400, זה קפץ ל-600, אחר כך היה 700, 400, 300. וזה קופץ, קופץ, קופץ. בוא נחליט תקרה, כמה אנחנו מוכנים להשקיע? חצי אחוז מתקציב המפתח. אני תתייחס את זה, בסדר גמור. כן, עוד מישהו, חבר'ה? כן, שלומי. אורי חזר? שלומי, אחר כך אורי דילברג. אני... בסדר, אני רק רציתי לומר דבר נוסף, וזה שאני מבקש, גיורא, שיהיה דיון על נושא הקבוצה, על עתיד הקבוצה, ולא להתעסק בזה מדי שנה בשנה. אורי, תשחרר את אורי גרינברג, למטה מימין. אורי, אתה יכול לשחרר ודבר? אורי, אתה צריך לשחרר את עצמך. אורי, לא שומעים אותך, תשחרר את זה. אורי, אתה במיוט. יופי. כן, אורי, מקשיבים לך. לא, בסדר, אבל זה... שומעים, אורי, שומעים. אז אני רוצה אחר כך שתיתן לי את זה, את רשות הדיבור. אורי, שומעים אותך, אתה יכול לדבר. אפשר לומר משהו? כן, אורי, מקשיבים לך. אורי, אנחנו מקשיבים לך. אוקיי, מה שאני רוצה לומר, בגדול, זאת אומרת, בשנה האחרונה, אני נבחרתי מטעם המליאה להיות חבר הנהלת העמותה. כאשר מה שקרה בתקופה הזאת, למעשה הספקתי מעט מאוד זמן להיות, כי ממש בפברואר, תחילת העונה, התחילה כבר תחילה הקורונה. אבל בגדול, זאת אומרת, שאנחנו מסתכלים, רוב האנשים, או כל חברי
הנהלת העמותה עם חבורה של מתנדבים שעושים את עבודתם נאמנה, כאשר נכנסו לנושא הזה של תקציבים וכספים, אני הייתי שותף למה שקורה שם, ואני חושב שהייתי שותף גם למה שקורה שם, הייתי בקשר עם דורית, ואני חושב גם איתך גיורא ועם עידית, בכל מה שקורה בנושא הזה של עמותת הכספל. סך הכל, אני חושב שהתקוצה התחילה את השנה לעבוד, ולעבוד בצורה נכונה ובצורה ראויה, מה שקרה בסופו של דבר שהקורונה איכשהו הפסיקה. עכשיו להגיד שמזל שהקורונה הפסיקה או לא מזל שהקורונה הפסיקה, זה אף אחד לא יודע, אני לא נביא וגם האחרים לא נביאים. אבל בהחלט ראינו, ראינו איזשהו רצון בהחלט של ניהול שהוא ניהול נכון, ולכן גם צומצמה ההנהלה. ובתוך ההנהלה יש את החבר'ה שהם יותר, מה שנקרא, יותר במערכת, שייכים למערכת הניהולית, כאשר לידה יש מערכת או יש הנהלה שהיא הנהלה מקצועית. זה תמיר, מנהל, מישהו שמנהל את הקבוצה, ניצן וכפיר, אם אני לא טועה. בקיצור, ההתנהלות היא התנהלות שהיא נכונה. עכשיו, אנחנו לא יודעים איך זה ימשיך הלאה, ואם הקבוצה צריכה את הסכום הזה כרגע כדי להמשיך הלאה, ואם המועצה תחליט שיש קבוצה בהמשך, אז אני חושב שצריך לתת לה את מרב התמיכה. לתת לקבוצה את מרב התמיכה, כי הקבוצה הזאת בכל זאת מייצגת את גליל עליון. כאשר אנחנו מסתכלים על כל הנושא הזה של הספורט העממי, צריך להתלבט האם ספורט עממי זה, האם... שכל החברים, כל תושבי הגליל העליון השתתפו, או גם בספורט העממי נמצאים כאלה שהם אוהדי כדורסל, קבוצת הנשים, קבוצת הגברים. כן נמצאים שם, וכל משחק יש סדר גודל של 500, 600 ואפילו 700 אוהדים בתוך המשחק. כך שאני חושב שבמידה ומחליטים שהקבוצה ממשיכה לעבוד וממשיכה לשחק, אז היה צריך לתת לה את מלוא התמיכה, גם לקבוצה הזאת וגם לקבוצת אנשים, בלי שום איזושהי מרורים. בהחלט אני מקבל את מה שצביקה אמר לגבי ההגבלות. צריך למצוא איזושהי הגבלה, איזה לימיט. זה הלימיט שאנחנו נותנים, כאשר גיורא, גם אתה בתחילת הדיון הקראת איזו שורה של הגבלות, שזה צריך להכניס לתוך ההסכם או לתוך הסיכום מול עמותת הכדורסל. אני חושב שהיום העמותה מתנהלת הרבה יותר טוב, מאשר התנהלה בעבר, מאשר התנהלה לפני שנה, כבא לדרוש את התוספת תקציב. נכון, להיום, אני חושב שצריך לתת סיכוי, איזשהו צ'אנס לקבוצה, לשתי הקבוצות, להמשיך להתנהל בגליל העליון. זהו. עוד מישהו? אני רוצה רגע לנסות לסכן, שחר רגב. כן, אני רוצה גם להתייחס לנקודות לדיון. אני חושב שהן כולן נכונות. זאת אומרת, אני חושב שהמליאה לא אחראית לחלוקה, זה לא, אבל יהיה נכון לייעד סכום למלגות עידוד לשחקניות מקומיות. אני חושב שצריך לייצר קריטריון של מגבלת אחוז מתקציב, אולי לא 0.75, אבל צריך לייצר כזה, כי כמו שאמר, כל פעם, כל שנה אנחנו דנים בזה מחדש. וגם לעזר בקריטריון של אחוז מתוך תקציב הקבוצה. יכול להיות, אני לא יודע אם יש דבר כזה, אבל בסך הכל, אני מניח שההוצאות של הקבוצות עולות מדי פעם, בגלל שהעלויות עולות, אז יכול להיות שצריך איזשהו... נגיד, בוא נצמיד את זה למדד תשומות הכדורסל, אני לא מניח שאין כזה, אבל... ויחד עם זה, לשמור על התקרה, כי אחרת... כי שני הקריטריונים האלו, חוץ מתקרה, ואני רוצה לקוות שתקציב המועצה עולה, אני חושב, מעריך שהוא עולה יותר ממה שהקבוצות צריכות, אז התקרה הזאת היא די גבוהה, אז אני חושב שצריך קריטריון נוסף. אני שנה שעברה התנגדתי, אם אתם זוכרים, היה 1.2 מיליון ועלו ל1.5 מיליון. אני התנגדתי כי חשבתי שזה לא נכון להעלות את זה, וזה לא השתנה, ועדיין עם קריטריונים אחרים, אז אני אמנם חושב שהפעילות של הקבוצת כדורסל היא חשובה, והיא לא מטיל תופי באופן שהיא פועלת. היא חשובה, אבל השאלה באמת כמה אנחנו תומכים, בגלל זה גם התייחסתי לקריטריונים. אז אני, כמו שנה שעברה, אני אתנגד ל-1.5 מיליון.
אני רוצה להתחבר למה שחר אמר, לעשות שכנע אותך למה לא להתנגד לזה, אם אתה בעד, למה לא להתנגד? אני רוצה להסביר באמת בכמה מילים, ולדבר על ההיסטוריה כשנאמר פה, כי לא היה פה שום פינג פונג, שוב, לפחות בשמונה שנים, שאני מכיר מאז שבאתי למועצה, כשאני נכנסתי למועצה בשנים הראשונות, התמיכה הייתה 900 אלף, אחרי מספר שנים, ביחד עם הקבוצות, הבנתי... רגע, אני אקפוץ אליה. את מכירה, רונית? אורי, אורי, שומעים אותך. תודה. אחרי מספר שנים, ביחד עם הקבוצות, הבנו, כי שוב, כי דברים קורים, והמציאות משתנה, והשכר משתנה, אז הבאנו את זה למיליון 200, ושזה היה נכון למשך 4 שנים, ואחר כך, לפני שנה, הבנו שהמיליון 200 הוא בעייתי, כי גם המדינה נתנה פחות, וגם היה קשה לגייס ספונסרים, ולכן הסברתי למה בעיניי, לפני שנה, זה היה נכון להיות 1.5 מיליון, ואמרתי כבר אז, גם לפני שנה, שאני חושב שמיליון וחצי הזה, כמו המיליון 200, זה יהיה המספר הנכון לכמה שנים הקרובות. אני לא חושב שההבדל של פלוס מינוס 200 או 300 שקל, אני לא מזלזל בזה, אני גם אומר למה שיובל אמר, שהוא אומר כן, אבל מיליון, אני אומר שוב, אני חושב מיליון וחצי מתוך התקציבים שמדבר עליהם עכשיו, שזה כ-3 מיליון שקל ביחד, 2,700, אני חושב שזה בהחלט סכום נכון, גם ביכולות של המועצה. אני מזכיר לכם, למי שלא היה, כש-2012 התמיכה הייתה 900, תקציב המועצה היה 122 מיליון שקל, היום לשמחתנו, בשנה שעברה, כמו שמי שהיה בישיבה האחרונה של המליאה ראה, ב-19, התקציב היה 220 מיליון שקל, זאת אומרת, גם התקציב המועצה גדל, ובהחלט ביחסיות, אנחנו לא עולים, אנחנו אפילו יורדים קצת, ואני חושב שבהחלט, בתוך תקציב המועצה, המספר הזה של 1.5 מיליון הוא מספר אחראי שאפשר לעמוד בו. אני שוב, אני לא מזלזל, אבל פלוס מינוס, אני אומר לשחר וגם ליובל שאמר מיליון, בסך הכל אני ואנחנו חייבים את התקציב הזה יום-יום, ואנחנו לא אומרים, אני חושב שכבר אתם יודעים להגיד את זה גם כשמסתכלים אחורה, שוב, אני מדבר על התקופה שלי, גם לפניי זה היה מאוד מאוד אחראי, אבל אני חושב שהמספרים שאני נותן לכם, והערכות שאני נותן לכם, התקציביות, אתם יכולים כבר לומר שיש בהם איזשהו היגיון ואיזשהו רצף, זה לא איזה משהו שהוא פתאומי, ולכן אם אנחנו, אחרי שבדקנו, חושבים שמיליון וחצי, שוב, זה שנה שנייה, ואני מניח ששוב, אם לא יקרה משהו מהפכני, אני חושב שזה בהחלט התקציב הסביר כרגע לשנים האלה, אני חושב שמיליון וחצי זה הסכום הנכון. ולכן אני חושב שוב, שלהגיד 1.2 מיליון זה כן, 1.5 מיליון לא, או מיליון כן, 1.5 מיליון לא, כשאנחנו, אני, גורמי המקצוע מסבירים למה כן נכון 1.5 מיליון, ומסבירים איפה זה בא, ומתוך התשומות, וגם תקציב המועצה שגדל, אז אני חושב שבהקשר הזה אפשר לסמוך לאמירה שהמיליון וחצי זה המסגרת הנכונה. גיורא, אנחנו סומכים לגמרי על זה שמה שאתה אומר הוא 100% ואתה יודע לעמוד מאחוריו. זה הכל עניין של לאן מפנים את המשאבים. בסדר, 100%. הרי לפני 10 דקות אישרנו לגבות מהתושבים עוד 1,000,000 שקל כי גרשון שרון אמר שהוא לא יודע לגייס אותו. זה לא שאין את הכסף, ברור שיש את הכסף, אבל עוד כל מיני גורמים רוצים עוד כסף, ואנחנו כשמבקשים עוד כסף אנחנו אומרים אין לנו תקציב. אז זה עניין של משקולות, ברור שהמועצה יודעת לעמוד בזה ולא תיכנס בגרעון מעצמה. חוק הניקוז לא אושר כי גרשון אמר שאין לו כסף, בוא, חבל על ה... זה פשוט לא נכון, וגם לא אומר שיש או שאין. אני אומר שוב, אנחנו מצליחים לשמחתי הרבה באותם דברים שאנחנו מחליטים ביחד, שהם חשובים, כמו סל שירותים, כמו חינוך, כמו ותיקי הגליל, ועוד ועוד דברים, ושירותים חברתיים שמחליטים שזה חשוב, אנחנו הצלחנו למצוא את התקציבים המתאימים, ואני חושב ששוב דיברנו, מה שאני מנסה לומר להערה שלך, ואני לא מתווכח, כי אני רק אומר שבהבדל בין 1.5 מיליון, בפער הזה אני חושב שאפשר לסמוך על השיקול המקצועי, שזה לא מהפה לחוץ, וגם לשחר אני אומר, אתה אומר 1.2 מיליון כן, 1.5 מיליון לא, כששוב, כשבאמת אנחנו מכירים את התקציב באמת בכל פינה, ואני חושב שזה... גם בשני מיליון תעמוד. רגע, בסדר, אבל אני אומר שוב, בסוף נחליט ביחד מה שנחליט, אנחנו נחליט. לגבי קריטריונים, אז אני חושב ככה, אני חושב שבהחלט, קודם יובל למי שאומר שהמספרים לא מדויקים, אני חושב שוב, אני חושב שאפשר לקחת את תמונת המצב של 19 או של 20, מה שנחליט, ולצלם אותה מבחינת הקריטריונים, גם כאחוז מתוך פעילות המועצה, וגם האחוז, לדייק, אם זה לא מדויק, את הקריטריון מתוך הגברים, נשים, ברוח מה שנאמר פה, אני חושב שנכון יהיה שאנחנו נגדיר באמירה שלנו, לא את החלוקה בין הגברים לנשים, אבל אני חושב שכן נכון לומר שהמועצה מבקשת שהחלוקה בין שתי הקבוצות יהיה באישור והסכמה של שתי הנהלות,
ואני כן חושב, גם בגלל מה שנאמר, וגם בגלל דברים אחרים, וגם, אני חושב שזה נכון, אני חושב שכן יהיה נכון להגדיר מתוך המיליון וחצי, לפני שמחלקים את הסכום, אני חושב שזה כן יהיה נכון לומר, שאנחנו מקדישים כ-50 אלף שקל, לטובת אותן מלגות שצריך לראות מה זה אומר לכמה בנות, ולדייק את זה טיפה יותר, אבל אני חושב שאנחנו צריכים, נכון יהיה לקבל החלטה, שאנחנו מגדירים לפני החלוקה, כ-50 מיליון שקל למלגות לאותן שחקניות מקומיות שגרות בגליל. זה הכיוון שאם ברשותכם אני רוצה לנסות לגבש הצעה. כן, חומי ישראל יבקש לדבר, רק תשחרר אותו. כן, חומי. עכשיו טוב, עד עכשיו ראיתם שישנתי. טיפה יותר חזק, לא שומעים? אני אומר, עד עכשיו ראיתם שישנתי, נכון? חומי, תגביר את המיקרופון שלך, לא שומעים אותך טוב. איך, מה אני אגביר? רגע. רומי, אתה גם כשאתה ישן אתה נראה עירני. הוא עכשיו הוריד. הורדת, הפוך. תחפש את הציור של הרמקול עם הפלוס ותלחץ עליו כמה פעמים, שיעלה. אלוהים יודע. לא יודע למה אתם לא שומעים אותי. שומעים אבל חלש, רומי. טוב, תנסה לדבר חזק. היה שאני מתקרב למיקרופון, אז האף שלי זה הדבר היחידי שרואים בתמונה. אבל לא נורא, נאמרו פה המון דברים. אני רוצה הצעה לסיכום, וככה נסיים ונוכל להגיע לפני שמונה הביתה. יובל מציע, איפה יובל? לא רואה אותו פה. יובל מציע מיליון, אני מציע 3 מיליון, בואו נסגור כחברים על הממוצע, ולך הביתה מבסוטים כולם. זה נאמר בהומור, מי שלא הבין. הומור, אבל אמיתי, כן? בסדר, אופיר, כן, רצית להגיד משהו, אופיר? כן, אופיר, אתה פתוח, שומעים. אני חושב שאין שום קשר בין ההיקף של התקציב מועצה לבין התרומה שאנחנו תורמים כרגע לקבוצה. ויש קשר לזה שזה סכום מאוד מאוד משמעותי, שאין לנו יכולת לפקח עליו, זה כן שתי עמותות, זה כן אנחנו מחליטים כמה תורמים לכל עמותה, ולא אנחנו תורמים את זה כיחידה אחת, כי זה לא יחידה אחת, זה שתי עמותות שונות, ואין שום סיבה בכזאת קלות לוותר על 1.5 מיליון, כאילו שזה מובן מאליו. אין שום קשר לזה שהתקציב של המועצה גדל. זה שהתקציב של המועצה גדל, יופי. אולי האזרחים יכולים ליהנות ממנו בתחום אחר, כמו, לא משנה מה, לא רוצה לזרוק עכשיו דברים. אבל הרבה דברים יש. אוקיי. זה לא אומר שבגלל זה צריך לקפוץ ל1.5 מיליון. זה לא לקפוץ, זה כמו שנה שעברה, אבל זו דעתך והיא מכובדת. טוב, תראו, מה שאני יורא, מציע... רק עוד דבר אחד, אם אפשר, ממש... יובל, מה שצריך לנו בסדר, לא שומעים אותך טוב, תנסה רגע לעמוד. אני מבקש... יובל, תנסה רגע לעמוד במקום אחד, כי לא שומעים אותך ברור. שומעים אותי עכשיו? כן, תעמוד, תעמוד. מה זה עומד? אני עומד. כן. יובל, אתה כרגע במיוט משום מה. שומעים אותי עכשיו? כן, יובל. אני רק מבקש דבר אחד, אני יודע שסביר להניח שמה שאתה תציע יעבור, זה בסדר, אנחנו מכירים את הדריל, היה לנו אותו כבר כמה פעמים, וזה טוב, טוב שכך, כן, אתה ראש מועצה, אבל אני מבקש בכל זאת, שאם יגיע ה-35 מיליון שקל שהממשלה נתנה, אם איכשהו יגיע מזה גם פירורים לליגה הלאומית, ולקבוצת הגברים ואנשים, הכסף יקוזז מתקציב המועצה ולא יגדיל את תקציב הקבוצה. סליחה שאני, אני לא מבין ממת על איזה כסף אתה מדבר. לא, אני לא מבין את הכסף, את ההערה, יובל. אני אומר, אם המדינה, אם יגיע כסף מהמדינה לא מתוכנן, כסף לא מתוכנן, יגיע לקבוצות, אני מבקש שזה יוריד את תמיכת המועצה. זאת אומרת, מה שאתה אומר, יובל, איתי? כן, איתך. מה שאתה אומר, שהקבוצות הציגו תקציב שעליו הן נשענות מבחינת התמיכה של המדינה, מה שאתה אומר, שבמידה, בגלל החלטות, כי יש שר ספורט חדש, או ממשלה חדשה, או כל דבר אחר, מה שאתה אומר, במידה והמדינה תיתן באופן משמעותי יותר ממה שהם הוציגו בגדול בתקציב, אתה מבקש שזה ירד בתניחת המועצה. הבנתי נכון? נכון. אז זה מקרה משמעותי. בוא, תראה, בוא, באמת אני אומר, אני חושב שיש בזה שכל למה שיבל אומר בהקשר הזה,
שהקבוצות הציגו תקציב גם עם תמיכת מדינה וגם עם ספונסרים, אוקיי? אני אומר שוב, אני חושב שבהחלט נכון יהיה, אוקיי? אם זה ירד, אז אנחנו אומרים ויודעים, זה לא, זה מצליחו להתמודד עם זה, אבל אני חושב שכן נכון לומר, וזה בסדר גמור, שבמידה ויש שינוי משמעותי שהוא פתאום 150, 200 אלף שקל מקבלים או מזה או מזה יותר, אני חושב שזה נכון לומר את זה רגע לחשוב, זה בסדר גמור, כי הקבוצה אמרה שבסדר גודל של 1,800,000 הגברים ו-650 או 700 אנשים, הם יודעים להסתדר, אז בהחלט אני חושב שבמידה ונגיע למצב הלוואי, שמישהו יפיל לנו כסף גדול נוסף, אני חושב שבהחלט יש היגיון בזה לשקול עוד פעם, האם נוריד את זה מתמיכת המועצה, וזה בסדר גמור. אני לא מדבר על 20 או 30. לא לקבל החלטה, אלא לשקול. אמר, בסדר, בוא, אני חושב שהמוזיקה, זה עם שכל מה שנאמר, בסדר? בוא, חבל. אז אני, מה את אומרת? כל מה שהצביעו עד עכשיו לא תקף עד שאתם... רגע, שנייה. אני... תחכו רגע. אני מבקש, אני אומר שוב, מה שאני מבקש שנביא להצעה זה... חבר'ה, תקשיבו שנייה, בבקשה. שהמועצה מאשרת תמיכה של 1.5 מיליון שקל. המועצה מבקשת לקבל את הסכמת שתי הנהלות לחלוקת התמיכה בין שתי עמותות. המועצה מגדירה מתוך התמיכה הנ"ל 50,000 שקל למלגות עבור כדורסלניות שמתגוררות בגליל העליון. 4. אם וכאשר יהיה גירעון בתום שנת פעילות של אחת משתי הקבוצות, הוא יקוזז באופן מלא משנת הפעילות העוקבת של אותה קבוצה. זה מה שאני מציע להחלטה. אני כן רוצה להוסיף רק שנייה, יונתן, רק שנייה אחת. אני כן רוצה להוסיף לגבי ההערה של זוהר, לגבי הביקורת כזאת או אחרת, אני רוצה, ברשותכם, לא פה, אני אבדוק עם שתי הקבוצות, תסמיכו אותי לבדוק עם שתי הקבוצות איזה נועל ביקורת יש, איזה בקרה יש, ואם אני אחשוב שאנחנו צריכים לבנות ביקורת נוספת, אז אני אבוא ואציג את זה ואנחנו נאשר את זה, אבל אני לא רוצה, ברשותכם, לחבר את זה כרגע להחלטה הקיימת. יונתן, מה רצית להעיר? שאלה, שאלתי תוך כדי הצ'אט את יובל, קיבלתי תשובה על מה היה בעבר, אני אשמח, אולי אתה, אולי אריק תתייחסו, למה אנחנו צריכים לערוב או להתייחס לחובות והיה והעמותות האלה ייצרו בשנת הפעילות הקרובה? לא מצא מה שאמרתי. לא, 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 אמרת, אני אבהיר את מה שאמרתי, הבנתי ממך, והיה ובסוף שנת הפעילות, אחת מהעמותות תהיה ביתרת חובה, זה יקוזז מהתמיכה לשנה הבאה. ואני שואל, למה אנחנו צריכים להתערב בכלל במינוס של העמותה, היא לא עמותה עירונית? אני לא בדיוק מבין את השאלה. אנחנו נותנים ערבות... לא, רגע, אני מדבר על זה, הוא מדבר על הסיפור הזה של הגירעון. אני חושבת, תרשו לי להסביר, אני חושבת שהבנתי. הכוונה היא שככל שהקבוצה תבוא ותבקש משהו בעתיד כפי שנעשה בעבר, אז אנחנו נוכל להסכים על זה רק על חשבון. אנחנו בשום אופן לא ערבים לקבוצה, למעט הערבות שמדוברת פה שניתנת לפני התמיכה ועל חשבון התמיכה. ייעוץ משפטי, ייעוץ משפטי, האם האמירה הזאת לא במידה מסוימת שמה אותנו במעמד שאנחנו אומרים שאם יהיה להם חובות אנחנו לוקחים את זה על עצמנו? לא, מה שאני התכוונתי לומר, ואם צריך לנסח טיפה יותר טוב, אני רוצה להסביר. הייתה דרישה גם של חמר כמה נציגי מליאה, שבשונה ממה שעשינו בשנה הקודמת, שהיה גאול ופרסנו אותו, שלא נפרוס, ואם קבוצה, דרך אגב, אני מקווה שזה לא יקרה, כי אנחנו נהיה בשליטה כל הזמן, אבל אם קבוצה מסיימת בגירעון, הבקשה הייתה לא לפרוס את זה על כמה שנים ולהוריד כל שנה 40 אלף שקל מהתקציב, אלא אם יש, לדוגמה, גירעון של 200, אז בשנה הבאה יקוצץ ל-200 מהתמיכה שלנו. זה ההסבר שהייתה. ההסבר עונה בדיוק על מה שאני אומר. אנחנו לוקחים אחריות על החובה. אני מבקש להצביע על כל אחד מהסעיפים בנפרד. לא הבנתי, אז מה אתה רוצה להצביע? למה אתה לוקח אחריות על החובה? רגע, שנייה, יונתן, מה אתה רוצה שיהיה אחר? תסביר לי רגע, אני פשוט לא מבין את האמירה, אני מתנצל. שאנחנו תומכים, אם והיה ונחליט שאנחנו תומכים בקבוצה, נתמוך באיזה גובה של תמיכה שאנחנו רוצים,
לא מעניין אותנו החוב שלהם, זה אחריות שלהם כעמותה רשומה לחסות את החוב שלהם. רגע, זה בסדר גמור. זאת אומרת, מה שאתה אומר, אתה מציע לא להכניס את הסעיף הזה כחלק מההחלטה, אוקיי? אם וכאשר יהיה גירעון, נחליט מה עושים איתו. אתה רק מציע לא להכניס את זה להחלטה, כי אתה חושב שיש באיזושהי אמירה שניקח את האחריות על הגירעון. זאת אומרת, מה שאתה בהחלט. אומר, בעצם אתה מציע להוריד את זה מההחלטה. בהחלט. הבנתי נכון? כן. יובל, רגע שנייה. יובל, כאחד שביקש להכניס את זה, סליחה, כן, כאחד שמייצג אנחנו... את האנשים שביקשו, מה אתה חושב? אז בוא, אם אנחנו נכנסים... אם אנחנו נכנסים, שומעים אותי? כן, כן. אם אנחנו נכנסים לניסוח המשפטי, אז ככל שנחליט לחצות את הגירעון, הוא ירד בשנה הבאה, בסדר? כי מכיוון שאנחנו כבר יודעים שמגיעים עם גירעון, ובעצם זה שכר שחקנים, וזה חבר'ה שלנו, וזה האולם שלנו, וזה המאמן שלנו, ומה, לא לשלם להם כסף, אז ככה זה היה בשנים הקודמות, אז אני בסדר על הדיוק שזה נתן. ככל שנחליט לחצות את גירעון, הוא ירד בשנה עוקבת. אם נחליט בשנה עוקבת, לתת תקציב. נתן, את הרעיון אתה מבין, ואתה מסכים עם הרעיון. מקבל את הפשרה. אז בדיוק, אז אריק נעשה אחרי זה כמו ברוח מה שיובל אמר, כי דווקא זו הייתה בקשה להחמיר עם הקבוצה ולא להפך. יש עוד הערות לגבי ההצעה להחלטה? לא, אני רוצה, לא הבנתי את העניין של המלגת קיום, לבנות. האמירה הייתה שאנחנו מצד אחד, האמירות שלו לאורך כל הדיונים היו מצד... דורה, תנמיך את המצלמה, אני לא רואה את פנייך היפות. האמירה הייתה שמצד אחד אנחנו מבינים שיש פה סוג של אפליה מבחינת התוצאה בין הגברים והאנשים, מצד שני יש הבדל בצרכים ובמשכורות ואנחנו לא יכולים לחנך את כל העולם ולהיות יותר צדיקים מהאפיפיור. ואז הועלתה הצעה, מכיוון שקצת בשונה מהגברים, שלכמה, לפחות מי שמסתכל על שכר סביר, זה בעיקר מה שהוא עושה בשנה הזאת, נאמר שבשונה מזה אנשים לא יכולות להסתדר עם מה שהן מקבלות, ורובן הגדול צריכות לעשות עוד משהו מעבודה על יד זה. ועל כן בהצעה, בואו ניתן רק לאנשים איזשהו סוג של מלגת חיים, מלגה לתמיכה ביום-יום, בפרנסה, בשביל שהם יוכלו או לא לעבוד בכלל, או לעבוד פחות, ובזה נשווה אותם מידה מסוימת למצב של הגברים. זאת הייתה אמירה מאחרי זה, ואני חושב, שוב, שיש בזה איזשהו שכל, גם תמיר דרך אגב אמר, שגם מבחינתם יש, עזבו מספרים כרגע, וגם הם מבינים שנכון וחשוב לעשות את זה, רק פה זה מוצא לאן זה ילך. זה הכוונה. מה המקור, גיורא? מה המקור לתקציב? 50,000 האלה זה מתוך תקציב הנשים, זה מתוך תקציב הגברים, זה מתוך התקציב המשותף? הם יחליטו ביניהם. לא, זה מתוך המיליון וחצי. יובל, שאלה מצוינת. אמרתי, מה שאני התכוונתי, זה מתוך המיליון וחצי, קודם כל יורד התמיכה של ה-50, ואחר כך מתחלק בהסכמה. תודה. אני חושבת, כי אני חושבת שצריכים לזה קריטריונים, לעניין הזה, לבנות קריטריונים ל... בסדר, בואי, אנחנו נעשה את זה תורה, אבל אני מסכים איתך. בואו, הם צריכות ל... זה, איך אומרים? בר תלות. יהיה לזה קריטריונים. יתר על כן, נדמה לי, אני לא בטוחה. תל חי לסטודנטים, לא נותנים שם מלגות? אמר, אז עוז ציין שהם הצליחו להגיע להסכמה שהם כן ייתנו להם, בסדר? משותף. שהם כן ייתנו להם, אבל זה עוז דיבר על זה, אני אומר שוב, אני חושב שמתוך תקציב של 1.5 מיליון, יש בזה גם חשיבות לאמירה שלנו, שאנחנו כן מגדירים את התחום הזה לתמיכה בקרסולניות. אני מסכים איתך שצריך לייצר קריטריונים, אני מוכן למליאה הבאה להביא את הקריטריונים ביחד עם עוז ועם מיכל, להגדיר מה זה אומר ואיך זה אומר, אני מוכן להביא את זה, אבל אני כן רוצה שיהיה, אני חושב שנכון שיהיה בתוך ההחלטה, שלפני החלוקה מקדישים לזה 50,000 שקל מתוך התקציב. בסדר? ככל שנדרש. כן, יורא, אתה מציג את ההצעות אחת-אחת או בנק או הכל? אני חושב שם ביחד, אבל אני חושב אחר, אני מסבר גם כן. הכל ביחד. אני פשוט שומע גם מאחרים שיש להם סעיפים שהם יותר מסכימים, פחות מסכימים, ואז זה יכול לגרום למישהו להצביע בעד מדברים שהוא... בוא, אני בשביל הסדר הטוב מקבל, כי אני לא... אז אנחנו בעצם מציעים כרגע... משפט ראשון. אנחנו מציעים את ב' וג' כמו שכתוב, זאת אומרת, אנחנו מציעים אישור תמיכת המועצה 1.5 מיליון, סעיף ג' כמו שכתוב פה, אני אומר שוב, הוא סעיף טכני
שמטרתו לאפשר להתחיל את המרד הקצה מתוך אותו סכום, זה לא נוסף, אבל להתחיל להעביר אותו כבר בשנת התקציב 2020, זה המשמעות של ג' אז אנחנו כרגע מצביעים... מה זה ג' אנחנו לא רואים, אתם לא שותים מסך, אז מה זה ג'? 100% אני מקריא. אישור המליאה מאשרת תמיכת המועצה לשנת 2021 לשתי עמותות למיליון וחצי שקל. שתיים, אישור עמדת ערבות המועצה לבנק בסכום של כ-300,000 שקל, מתוך הסכום הזה, מתוך המיליון וחצי כמובן, על סמך התמיכה המוגדרת בסעיף א' בשנת 2020, כערבות לכסף שצריך להשתמש בו כבר בשנה הזאת. זה טכני לגמרי, בסדר? איזה סעיפים אלה, גיורא? מה? איזה סעיפים אלה? אנחנו כרגע בעצם מאשרים את התמיכה של מיליון וחצי, עם המתן האפשרות שחלק ראשון של התמיכה, מתוך התמיכה, בעצם כבר יעבור ב-2020. זאת המשמעות של התמיכה, בסדר? ב' וג' מה? מה? זה מה שבדף שקיבלתם בהזמנה, זה ב' וג', כן. אוקיי. אז אני מבקש, רק לנושא הזה... רק לנושא הזה... יש שאלות ויש בקשות לרשות דיבור. סליחה, מי? עובד, ביקש לדבר, סליחה, לא ראיתי. עובד? אבל איך אני יכול לדבר אם אני במיוט? אתה, שומעים אותך. כן, שומעים אותי זה מצוין עכשיו. היום שואל פה מה קורה אם לא תתקיים לליגה, ואני רוצה פה להרחיב על זה ולהגיד שאת הכסף, הייתי מעביר בכמה פעימות, כדי שבאמת אם במקרה לא תהיה ליגה או אלוהים יודע מה, אז הכסף יישאר אצלנו. א', בוודאי, ב', גם אם לא נרצה, בגלל המנהלת ובגלל כל הכללים, במילה הכסף עובר בחלקים ולא עובר במכה אחת, אז מה שאמרת בהחלט מקובל, כמובן שאם לא תהיה ליגה או תהיה ליגה בצורה מאוד מאוד שונה ממה שהיה, נדבר עוד פעם, זה בהחלט נכון. צד שני, אם כן הדברים יהיו כמו שבמרכאות כרגיל, אז צריכים עכשיו לקבל את האישורים בשביל הקיום שלה, אבל אתה צודק בהחלט, אחד, הכסף לא עובר במכה אחת אלא בשלבים, לפי הליגה, כי זה גם מה שהמנהלת מאפשרת. שתיים, במידה ולא תהיה, כמובן שהכסף לא יעבור. עוד מישהו רצה? מי? הנה מצביעים כבר. אוקיי, אז יש הצבעה, אני מבקש להצביע, אני בעד, תכתוב. הופעה. רגע, שי, תכתוב. תכתיב רגע, אני לא יודע. רגע. לא, אנחנו רק נכתוב את זה. אוקיי, 100%. אפשר לתת ערבות. לא שומעים אתכם. לא שומעים. כן, הנה, סוף סוף המיוט פועל כמו שצריך. נראה לי שנפל הלשכה. מקווה שלא נפל משהו. לא, לא, הם בניוט. הם בניוט. יונתן, נכנס אותם למיוט, אה? הכנסתי אותם למיוט, אפשר להגיד מה שרוצים, רק קחו בחשבון שהם שומעים אותנו. אז מה? אבל ישי, תפתח את המיוט שלכם. כן, מעניין. אולי הם לא יודעים איפה הכפתור של האנמיוט. וואי, זה היה נורא המיוט הגורף הזה. לגמרי. כל כן. הזמן, איזה דבר. יורי, אם אתם שומעים אותנו, תעשו איזה תנועה של שומעים ותודה רבה לכולם. הם שומעים. תכתבו בצ'אטים, זה הסעיף האחרון ואפשר לצאת. זהו, רגע, שנייה. לא, יש עוד שלושה סעיפים, יונת. רגע, שנייה. מה המצב כרגע? רגע, אבל מה החליטו? אם לא, אז אפשר להמשיך. לא, רגע, אני לא יודע. ארז, עמיחי. עוד לא כולם הצביעו. יש כאלה שלא הצביעו. רועי נגד, שלא הצביעו. אילן מחניים בעד. כמה יש לך כרגע שהצביעו? שנייה, רועי ססה נגד. מי אחריו? דודו, דן נמנע. אילן מחניים בעד. נכון, עכשיו, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 בעד ב', 9 בעד ג', 1 נמנע לשניהם, נגד 4 לב' וג', 1 ג'.
אוקיי. רגע, עוד מישהו, עוד דקה מישהו רוצה עוד להצביע? חנן נמנע. אוקיי, אז לעצם התמיכה, מי שרוצה להצביע, אני מבקש להצביע לעצם התמיכה. כמה יש הסך הכל מצביעים? לא, זה לא, זה לא עצם התמיכה, זה גובה, זה מסגרת התמיכה. נכון, אתה צודק, מה שאמרנו ב' וג'. אין, נו, הצבענו, ב' וג' הצבענו שם. בסדר, כמה הצביעו? סך הכל כמה הצביעו? זה עבר, זה עבר. רגע, כמה הצביעו? 19, אוקיי, אפשר להמשיך. הסעיף השני, מתוך 1.5 מיליון תמיכה לפני החלוקה לקבוצות, יהיה כ-50 מיליון שקל, כ-50 אלף שקל למלגות על פי קריטריונים. 500. 50, על פי קריטריונים. לא, רגע, רגע, סליחה, כתוב 500, אני מבקש לעמוד בזה, אני כבר הצבעתי. שאלת היועץ המשפטי, מה הוא אומר? על פי קריטריונים שיאושרו במליאה הבאה, אבל כ-50 אלף שקל לטובת מלגות לשחקניות, אני אומר שוב, לשחקניות שמשחקות בקבוצה וגרות בגליל. אז מי שבעד, נגד, נמנע, בבקשה להצביע. סיוון בעד. אני בעד, הופעה. סיוון בעד, אלה, כן, זור בעד. גיורא, בבוקר, ככה שמעתי, אם אתה שם את הצ'יפים, או אם אמרת, אמרת, סכום כבר אי אפשר לחזור בך. כתבתם 500, כתבתם 500, אני רק אומר. אוקיי. הצבענו אחרי שתוקן. סעיף שלישי, ארי, אתה רוצה לנסח אותו לגבי הגירעון, כי אני לא, אני מסתבך עם זה? אין לנו גירעון. לא, לגבי החזרת כסף עם קבוצה גמרה בגירעון. איך אתה רוצה לנסח את זה? אם ככל שקבוצה תסיים את השנה שלה בגירעון, מכספי התמיכה אשר יינתנו בשנה העוקבת, ככל שיינתנו, יופחת מלוא סכום הגירעון. בסדר? אתה טוב. עובד, אתה מצביע לפני הסעיף. למה? הוא אמר... לא, זה צריך להיות כתוב, זה לא שאם היא תגמור... עובד, החיפזון מהחילזון. אם אנחנו... עכשיו להצביע! אנחנו ככל שניתן תמיכה... להצביע! זה לא בסדר, דורי? למה? לא, סדרו, חבר'ה, בואו, יש פה את הכל. אם יש משהו בסדר, תגידו עכשיו, חבל. רגע, גיורא, היה לנו את ה... רגע, שנייה, כבר רק שנייה, לא שומע אותך. זה של הבנק בלי קשר אליי. זה לא קשור אליי, אנחנו, בכל מקרה שיש גירעון, מהסכום של כספי התמיכה של המועצה בשנה העוקבת, נפחית את מלוא סכום הגירעון, גם אם מישהו אחר מקסס אותו, תחסר. זה לא הייתה כוונה למה. לגמרי כן, זה לגמרי כן, כן. אנחנו, יש פה גם מסור ערכי, אם אחת הקבוצות גמרה בגירעון, מהתמיכה שלה, אם וכאשר תהיה תמיכה, בשנה העוקבת תירד הסכום, גם אם יש להם ספונסר שתרם את זה, זה לא שייך. אוקיי. אז הם לא בגירעון. מה? אז הם לא בגירעון. אז אין בעיה, אבל אם כן גמרו בגירעון ומישהו הבטיח שיחזיר, עדיין אנחנו נוריד את זה. גיורא? כן. עוד סעיף אחד, הסעיף שאם מגיע כסף משמיים? תעזור לי לנסח אותו. שמיים? שנייה, אופיר ביקש איזשהו דיבור על הסעיף הזה. ככל שהמדינה תתמוך בתחום ממה שהוא צריך. כל גורם, למה רק המדינה? כל גורם. כל גורם שבא ל... שמדובר בסכום משמעותי. מפלוג כספים עם עסוקים. לא, תשמע, אם מביאים ספונסר פרטי ששם להם 4 מיליון שקל, מה, זה לא העניין. אבל אם המדינה נותנת, בגלל קורונה, בגלל אנשים יודע מה, בגלל שאישרו עכשיו 35 מיליון להוריד לכדורסל ולא יודעים אם זה ירד ללאומית או לא. תמיר, כמה תמיכה שהמדינה כרגע הכל מכל בכל אצלכם, בגברים? תמיר, אתה איתנו עוד? עוד כמה תמיכה שמדינה שתגולץ לכם? עוד. תפתחו לו את המיוט. כ-100,000 שקל. הכל מכל בכל? מהטוטו אנחנו מקבלים 100,000 שקל, כן? להבנתי, ה-35 מיליון שקל, לצערי הרב, לא רלוונטי. רגע, עוד, אתה יודע מה ש... כמה אתם מכירים כרגע במדינה? כמה התקציב שלכם כרגע במה הנחת עבודה שכמה יש במדינה? 100,000 שקל. תמיר, כמה אצלכם יש ב... אצלנו 140 אלף שקל. 140 ו-100. תמיר, אפילו המדינה כמעט השוותה את היחסיות.
זוהרה הציעה את המשפט הבא, במידה ותגיע תמיכה משמעותית שלא תוכננה מהמדינה, תמיכת המועצה תרד בהתאמה. זה בסדר מה שזוהרה כתבה? כן, כן, מעולה. אז מי ש... מי שבדה ניסוח כמו שזוהרה כתבה להצעה של יובל, כמו שזוהרה ניסחה אותה, מי שבדה... כן, כן, כן. רק 15 הצביעו לקודם. הנה, כבר הצביעו לזוהרה. הצביעו לזוהרה. רגע, שנייה, שנייה. רגע, עוצרים הכל. מה את אומרת, אופרה? הגירעון הצביעו רק 15. חבר'ה, לסעיף של הגירעון, לסעיף של הגירעון, רגע. לסעיף של הגירעון כרגע לא ברורה הצבעה, אני מבקש עוד פעם. היא לא הצביעה. רגע. רגע, לא עוד פעם. רגע, רגע. שנייה, הוא מסתכל על הסרט, אז רגע. במידה ותרד בחזרה למטה, בסדר, אחבר אצלי. רגע, שנייה, רק לחכות, לחכות. אנחנו יורדים... על הגירעון ה-16 שהצביעו. עכשיו מועצה מחליטה על... בסדר, אני לא רוצה עכשיו. מה? הצביעו. 16 איש הצביעו. אתה תסיים את השנה שלה בגירעון. יובל הצביע. עובד, רועי... רגע, לאט לאט, לאט לאט, תן לה לכתוב, רגע. סיוון, צביקה, יונתן, זוהר, אורי, דודו, גלית, חומי, וזהו. מי ש... מישהו עוד לא הצביע על נושא הגירעון, שיכתוב בבקשה, תורה, כפר גלעדי, גירעון, בעד נגד. אם יש מישהו שיושב פה כרגע, שלא יצביע לסעיף לגירעון, בבקשה לכתוב את השם, את הקיבוץ, גירעון ובעד נגד נמנע. יש כאלה, אז תקחו לכם דקה, תעשו את זה. יאללה, יש אותו. רגע. בסדר? כן, שלומי יוסיף. אוקיי. אוקיי. כמו שזוהרה כתבה, אני רק אומר שוב פעם, מה שכוונת המחוקק של יובל הייתה, שבמידה והמדינה תומכת באופן משמעותי יותר ממה שתכננו, זה יורד לתמיכה. אני אומר לכם בזהירות, אנחנו צריכים לחשוב איך עושים את זה, כי זה ככה בעייתי קצת, כי אחרי שישאלו תמיכה להוריד אותה, אז יכול להיות שצריך לעשות הסבה לתמיכה למשהו אחר, אבל בואו נדבר כרגע על הרעיון. הרעיון אומר שבמידה ויש שינוי משמעותי בתמיכת המדינה לאחת מהקבוצות או לשתיהן, הסכום הזה ירד מתמיכת המועצה בשנה הזאת, בסדר? אחר כך נחשוב איך עושים את זה, כי זה ככה על הגבול. מי שבא, מה הבעיה, אופרה? דברו. אז לנושא קיזוז, תמיכה, תכתבו שם, קיזוז, תמיכה, בעד, נגד. בסדר? את איתי, אופרה? אז אני בעד. אני בעד, זה בסדר? אני בעד קיזוז תמיכה. עוד... סיימנו? עוד מישהו שבסדר? מה שהכל ברור, ידוע? הכל ברור, ידוע לרשום, כן, 13 מיומסיג'ס, תורד לנו מיומסיג'ס. עוד משהו מישהו רוצה לגבי הסעיף הזה שלא שכח, לא אמר? זה פשוט לא יורד לך למסיג'. אז תודה רבה ולילה טוב. ביי, תודה. הצלחה לכם. תודה רבה. זה לא שפעת רגילה, זה שפעת רגילה. תודה רבה. תסיר לנו עוד משמיות פה?